ראיון עם רפי נוי בביתו בראש פינה, תאריך 4 בנובמבר 2021. עכשיו, רפי, תספר לי בכמה משפטים קצת על ההורים, על בית אבא. אצלנו הם לא בית אבא ולא בית אמא. יש לנו בילדותי שמתחילה ב-1944, יש לנו הורים שלא קוראים להם לא אבא ולא אמא, קוראים להם בשמות. ואנחנו... כי זה היה בעצם הנוהג של הקיבוץ הארצי, זה היה נוהג בקיבוץ, וכשקראתי פעם אחת התבלבלתי וקראתי לאמא שלי אמא, אז קיבלתי נזיפה, ומאז עד היום אני שומר לא להינזף בעניין הזה, ואני קורא להם בשם. אבא שלי קראו מיכש, לאמא שלי קראו לולה, והם היו ההורים שלי, אבל אני כמו ילדים שותפים שלי בכיתה, בקבוצה שהיינו, בני גילי, בקיבוץ, וגם אלה שהיו קצת יותר מבוגרים מאיתנו, היינו בעצם ילדים של הקיבוץ, לא של ההורים, היינו ילדים של הקיבוץ. ואת רוב זמננו הקדשנו אבל רגע, לפני כן, הם הרי הגיעו ב-1933 מפולין, נכון. והם בעצם הקימו עדה. הם היו מראשונים. הם עולים לארץ ב-1933, עם מתאחדים שני גרעינים של קיבוץ דן, להקמת קיבוץ דן. הם עד שנת 39, כ6 שנים, הם יושבים במקום שנקרא גבעת השומר, זה איפשהו מצפון לכפר סבא בתוך הפרדסים. עושים שם כל מיני עבודות של כאלה ואחרים, וב-4 למאי 1939 הם עולים לקיבוץ דן. הם מגיעים קודם, ערב או שני ערבים לפני זה, מגיעים לכפר גלעדי. במסגרת חומה ומגדל. במסגרת חומה ומגדל, מוקמים אז בתוך יומיים 3 יישובים שנקראים מצודות מנחם מוסישקין. מצודת מנחם מוסישקין א' זה דפנה, ב' זה דן, וג' זה שאר היישוב, וככה רוצים בהתחלה לקרוא להם, אבל אחרי מאבק של זה והתעקשות, אז לדפנה קוראים דפנה, ולדן קוראים דן, ושאר היישוב... באמת, מה השם דן על שם המקור, מקור המים? אני מניח שעל שם שבט דן שישב שם, ועל שם גם מקור המים, של מעיין הדן. אני מניח שזה הסיבה, ונקרא קיבוץ דן. ושם אנחנו נולדים, ושם אנחנו חיים עד שנת 1979. עכשיו אתה עובר משם אני עובר לקיבוץ מים. אבל לפני כן... סליחה, 1973. אבל לפני כן יש לך איזה סיפור קטן שהיית בן 3.5 והיה לכם את הפינוי במלחמת השחרור. כן, זה סיפור מעניין, שאני שנים זכרתי איזשהו אירוע שהיה לי בזמן שפינו אותנו מקיבוץ דן בזמן המלחמה, מלחמת העצמאות, ואף פעם לא דיברתי על זה, לא עם ההורים שלי ולא שאלתי ולא כלום, ובעצם רוב החיים שלי חשבתי, לא היה לי ברור אם זה היה באמת או שאני חלמתי את זה או משהו, כי לפעמים יש לי הרבה חלומות שאני עושה בהם כל מיני דברים, ואני משאיר את זה ככה, אצלי אין איזה שום התייחסות מיוחדת, זה ספק חלום, ספק משהו שהיה אמיתי, לא ברור לי. בשנת 2002 אני נמצא באיזה כנס שאנחנו עושים בענייני מים בצמח, בבית גבריאל, ושם באים מכל האזור, ובאים שם חברים, וגם הרבה חברים שאני מכיר אותם, חברים שלי, אחד מהם, שלמה מנוח מקיבוץ דגניה, אומר לי באמצע הכנס, אומר, רפי, בוא, זה משעמם כל הזה, בוא, ניסע אליי למרפסת, נשב, נשתה קפה, נדבר, מזמן כבר לא דיברנו על דברים חשובים, ואנחנו נוסעים, יושבים אצלו למרפסת, ומדברים, אנחנו כמובן גם מתחילים לדבר קודם כל על ספרים שקראנו ושלא קראנו, ושמענו ושלא שמענו, וכל מיני דברים כאלה, ואז הוא אומר, תשמע, יש דבר מעניין, אני לפני חודשיים קניתי ספר של איזה בחורה,
שעשתה דוקטורט, ואחרי זה היא הוציאה את הספר. הספר נקרא פליטים יהודים בארץ ישראל, במלחמת העצמאות. והוא עוסק בכל האירועים של כמה שהיא צריכה לאסוף, אירועים של פינוי של יישובים בכל הארץ, איך פינו ילדים ומשפחות והכל בגלל המלחמה. והוא אומר, תגיד, יכול להיות שבדן היה ב-1948, 7, תחילת המלחמה, עוד מישהו שבדן, ילד שקראו לו רפי? אני אומר לו, לא היה דבר כזה, אני הייתי רפי יחידר הרבה שנים, הרבה מאוד שנים אחרי זה עוד איזה מישהו מעט קראו לו רפי, אבל אני רפי יחידי שהיה בקיבוץ דן. למה אתה שואל? הוא אומר, תשמע, קראתי בספר הזה על הפינוי של קיבוץ דן, ויש שם סיפור מאוד מרגש על אירוע שהיה לילד הזה שם שקוראים לו רפי. טוב, אני אומר לו, איזה ספר? הוא אומר, שוב, תגיד שם הסופרת. איפה קנית? הוא אומר, בסטימצקי. אמרתי, אני אקנה אותו ואני אקרא ואני... מי הסופרת, אתה זוכר? יש לי פה את הספר, אני יכול להסתכל ולהגיד לך, אם תרצה, אני אגיד לך. ואז אני חוזר לראש פינה, אני נכנס לסטימצקי, אני מבקש את הספר, אומרים לי, יש את זה, אבל אין לו פה, אם אתה רוצה, אנחנו נזמין. תזמינו, ואחרי שבוע אני מתקשר, אתה אומר, תזמנו. אני קורא את הספר, בעמוד 67 מופיע הסיפור. מופיע הסיפור הוא מופיע מאוד בתמצית. הוא מופיע בשלוש שורות, תיאור של המקרה, שהוא כותבת שהיא לקחה את זה מתוך הארכיון של דן, כולל היא ראיינה חברה שקוראים לו לולה, שהייתה כנראה האמא של רפי, שהיא מספרת שם חלק מהסיפור. אז עם זה אני גם פותח את הספר שכתבתי, אני עכשיו לפני חודש וחצי סיימתי לכתוב ספר שנקרא חייל הגבול, ושם עם זה אני פותח את הסיפור. המקרה היה שאנחנו בבוקר של הפינוי, אנחנו כבר ישנו 10 ימים קודם, כבר הורידו אותנו למקלטים, מקלטים אצלנו זה היה כולו מחפורת בתוך הבוץ, עם קצת קרשים פה וזה, ולמעלה גג של פחים, ועל זה קצת אדמה, והיו לנו שם דרגשים עם מזרונים, היינו ישנים על זה, ברצפה אפילו שמו לנו כאלה, כמו שהיום יש משטחים מעץ, כדי שלא נלך בבוץ, אלא נהיה מעל הבוץ, ושם היינו ישנים, ובבוקר המטפלת שלנו, שקראו לה שרה, מעירה אותנו, ואומרת לנו שהיום אנחנו מתפנים לחיפה. שאלנו אותה מה זה חיפה, היא אומרת, זו עיר גדולה שנמצאת על יד הים, ואנחנו ניסע לשם באוטובוס משוריין, ואנחנו צריכים מהר להתארגן, לקום ולהתארגן ולנסוע. טוב, אז אנחנו קמים, היא עוזרת לנו להתלבש, אני הייתי אז בין 3 שנים ו8 חודשים, משהו כזה. ואני בתקופה הזאת, אחד הדברים שהם ללבוש מכנסיים אני כבר יודע, וגם חולצה, וגם לנעול נעליים אני יודע, רק אני לא יודע לשרוך, לעשות את הקשר בסוף הנעל, לעשות את הקשר. אז אני מתאמן על הדבר הזה, ובבוקר הזה אני מצליח ואני מאוד שמח, ואז היא אומרת לנו, טוב, בואו נצא עכשיו מהמקלט, נעמוד ונחכה שההפגזה תיפסק, ואז כשתיפסק אנחנו נצא החוצה מחוץ למקלט, ואתם תרוצו למשוריין, כל אחד לחוד, כדי שלא תרוצו ביחד, ולאורך הדרך יעמדו חברים של הקיבוץ, אתם תגיעו לאחד, הוא יגיד לכם, עכשיו תרוצו לבא, והוא יראה לנו איפה, ואתם תרוצו מרחק של כ-30-40 מטר בין חבר לחבר, וככה תגיעו עד למרפאה. האוטובוס המשוריין עומד ליד המרפאה, אתם צריכים להגיע לשם. זהו, ואנחנו יוצאים, יוצא הראשון שלנו, יוצא השני, אני הייתי הכי צעיר בשישייה הזאת, היינו שישייה, ואני מגיע אחרון, ואני נורא מפחד. זה, אבל אמרתי, גיבור, אתה צריך לרוץ, ורק תשלוט דבר אחד, צריך כל הזמן לרוץ. אל תעצור באמצע, כי תהיה הפגזה וזה, זה אסור להישאר בחוץ, צריך כל הזמן לרוץ. ואני יוצא ואני מתחיל לרוץ, אני מגיע בפינה של המטבח, שזו הייתה הנקודה הראשונה, עמד שם בחור בשם יצחק. הוא אומר לי, תרוץ עכשיו לפינה של חדר האוכל, לאורך המדרכה תרוץ לפינה של חדר האוכל, שם מאיר יתקח אותך, יתפוס אותך ויגיד לך לאן לרוץ הלאה. ואיך שהוא אומר לי את זה, מתחדשת ההפגזה. ואז הוא אומר לי, רוץ עכשיו, כי זה, ואני רץ ואני מגיע לשם, ואין שם לא מאיר ולא אף אחד, לא עומד שם.
אני מסתכל ימין השמאל, אני לא יודע לאן צריך להמשיך לרוץ, כי הוא לא אמר לי, והוא היה צריך להגיד, אני מגיע שם, אני לא יודע מה לעשות. אני מסתכל, ואני, אין מה זה, וההפגזה ככה קצת, נראה לי שהיא מתחזקת, למרות שזו הרגשה סובייקטיבית לגמרי. אז אני מחליט לרוץ בחזרה ליצחק, להגיד לו, תשמע, מאיר לא נמצא שם, ואני רץ בחזרה איפה שיצחק אמר. עכשיו, גם יצחק כבר לא נמצא, כי הוא יודע שאני האחרון. אז הוא, אני גם... ואני עכשיו אני בכלל לא יודע לאן לרוץ, אבל אני יודע דבר אחד ששרה אמרה, צריך כל הזמן לרוץ, אסור לעצור. אז אני מתחיל לרוץ על הדשא הגדול, יש לנו דשא גדול, קראנו לו, ואני מתחיל לרוץ בעיגולים, ואני רץ ורץ רץ. ואחרי הסיבוב השני או השלישי, משהו, אני רואה שזה, אני מתחיל לבכות, מה אני יכול לעשות? אין לי מה לעשות, אז אני רץ ובוכה, ואז האמא שלי, לא, שעבדה במטבח, והם ישבו שם במטבח בזה, שומעת את הבכי שלי, והיא יוצאת החוצה, ורצה לפי הכל, ורואה אותי רצה לדשא, רצה אחרי תופסת אותי, ורצה ואנחנו קופצים לתוך בור גדול שחפרו כדי להכניס את מיכל הסולר בשביל הדוד קיטור, שהיה מפעיל את הדודי קיטור במטבח לבישול. ואנחנו יושבים שם, כשאנחנו קופצים פנימה, אז אנחנו רואים שגם מאיר ויצחק יושבים שם, כולם תפסו מחסה בגלל ההפגזה. ואנחנו יושבים שם, ואחרי איזה 10 דקות שאנחנו יושבים שם, ההפגזה לא נפסקת, אז לא אומרת לי, אנחנו חייבים ללכת, להגיע לרכב המשוריין, הוא מחכה שאנחנו צריכים לנסוע. אני אומר לה, אני לא יוצא, אני מפחד, אני לא אלך. הוא אומר, לא, עכשיו אני אלך איתך. לא חברים ולא כלום. אני אקח אותך ואנחנו נלך, ואנחנו יוצאים יבור, נכנסים תעלת קשר, ודרך התעלות קשר אנחנו מתחילים ללכת לכיוון המרפאה. ואני זוכר שם כל מטר שהלכנו, היה לנו איזה מין פרדס כזה קטן באמצע הקיבוץ, היה שם צינור שעבר מעל התעלה הזאת, והוא נפגע, אז איתי זה שמיים, אנחנו עוברים מתחת, נכתבים קצת, אבל אנחנו בסוף על דבר אנחנו מגיעים לאותו משורן, נכנסים פנימה, ובדרך עוד, אני שואל, עוד קודם שאני יוצא, אנחנו עושים, איפה יהיו ההורים? אז היא לא עונה לנו, איפה יהיו ההורים? אנחנו בני 3.5, אנחנו כבר רגילים לחיות בלי הורים בקיבוץ, כי אנחנו ישנים בלינה משותפת, ישנים בבית ילדים, אנחנו לא ישנים אצל ההורים, רואים את ההורים במקרה הטוב לשעתיים, 3 אחרי הצהריים, וזה, אז טוב. ועכשיו כבר ברור לי שאנחנו נוסעים שם בלי ההורים, ואנחנו נוסעים ומגיעים לחיפה. זהו, אנחנו היינו בחיפה בערך 4.5 חודשים שם, בשכונה הגרמנית, שיקנו אותנו בשכונה הגרמנית, ואז אחרי זה חזרנו לדן, ואז פגשנו גם את ההורים. אני זוכר 2 ביקורים של האמא שלי בתקופה הזאת, שאני לא יודע למדוד אותה, אני יודע היום שזה היה 4.5 חודשים בגלל הרישומים שמופיעים, אז לא הבנו בזה, מה זה חודש ומה זה זה, אבל אני זוכר 2 ביקורים של האמא שלי שהייתה שם, באה לכמה שעות וזה, ואחרי זה חזרה. זהו, ואנחנו חוזרים לדן. זהו, אז זה פחות או יותר הסיפור. בספר שכתבתי, אני כמובן עשיתי מזה סיפור שהוא קצת יותר הביע את התחושות שלי של איך שזה. בכלל, כל הדברים האלה שאני מתייחס אליהם ברובם, בכל ההיסטוריה, תרצה לשמוע על זה, אני זוכר הרבה מאוד פרטים. כולם שואלים אותי איך אני זוכר כל כך הרבה פרטים, ואיפה זה, וכמה זמן לקח לכתוב את הספר הזה. אז אני אומרת להם, להכין את החומר לקח לי בערך 72 שנה, לכתוב לקח לי 3 חודשים, 1.5 חודשים, 3 חודשים. וזה הכל מה שאני זוכר. אפשר להתווכח, ואנחנו כבר יודעים, כי כשישבנו פה על הספר, עשיתי לפני 3 שבועות, אספתי פה בבית את כל הקבוצה שלנו, קבוצה צפונית, וכרגע אנחנו פעם ב10 שנים נפגשים פה לספור את ההצלחות שלנו ואת הכישלונות, אז התחלנו לדבר, ואז החבר'ה אמרו, לא, פה זה לא היה בדיוק ככה, זה היה ככה, אבל אמרתי להם, תראו, העובדות, ואני כותב את זה גם בספר, אני לא נותן לעובדות לקלקל סיפור טוב. ובסופו של דבר, כל מה שכתוב וכל מה שמסופר מתבסס על גרעין של אמת.
ואין שם דברים שהם לא נכונים. יש שם דברים שהם מביעים תחושות על זה אפשר להתווכח, כל אחד ראה את זה אחרת. זהו, אז זה... אבל זה ככה אני מתחיל את ה... עכשיו, חזרת הביתה. דרך אגב, בחומה ומגדל, אתה זוכר משהו במבנה של המשק שמדברים כאילו על חומה ומגדל? יש לך איזשהו תיאור של הקיבוץ, איך הוא היה נראה? כן. היה חומה מעץ. ממש סביב המשק? סביב המשק. כי הייתה חומה עם מין סנדוויץ' או... נכון, והאמצע היה חצץ. היה עץ, באמצע שפכו חצץ וזה, ועוד עץ בצד שני שזה לא... זה הייתה החומה הזאת. היו לנו שם, לפי זיכרוני, משהו כמו 3 צריפים, והיה את המגדל הגבוה הזה. אחר כך, כשהתחילו להקים, במשק התחילו להקים, נניח רפת ולול תרנגולות, אז כבר בנו את זה מחוץ לחומה. כן, ובריכות הדגים. דרך אגב, אנחנו בשלב מאוד מוקדם, קיבוץ דן התחיל... בריכות דגים? בריכות דגים. לא רק בריכות דגים, כי כולם חושבים שהפורלים זה איזושהי המצאה של החברה אחרת. כבר ב-40 יש לנו בריכות דגים פורלים, על יד תל דן. ואנחנו בערך מ-40 עד 47, אז זה עובד. זאת אומרת, לא היו אז בריכות בטון, אבל חפרו תעלות וגידלו שם פורלים, ואבא שלי עבד בזה, יחד עם בחור בשם יוסף ועוד כמה חברים, ועבדו בזה. לקראת מלחמת השחרור, לקראת המלחמה, הדברים נהיו קצת יותר עצבניים ויותר בעייתיים להתקרב לגבול, כי זה היה קרוב לגבול עם הסורים, אז לאט לאט התרחקו, ואיך שהתחילה המלחמה בכלל הפסיקו את העיסוק בפורלים, וחידשו את העיסוק בפורלים רק אחרי 67, אחרי מלחמת 6 הימים, כי עד אז כל גישה, התקרבות לתל דן הייתה מלווה תמיד ביריות מפה, ביריות משם, בכל אופן זה היה מצב שהוא מאוד מתוח ולא התעסקו עם זה. אבל מיד אחרי המלחמה הקימו, ויש היום חוות פורלים גדולה בקיבוץ דן, שהם מגדלים שם את ה... עכשיו תספר לי קצת על הילדות, הילדות רגילה של ילדים שגודלים בקיבוץ של הקיבוץ הארצי, לינה משותפת, נכון? כל מה שקשור, הייתם גם במוסד באיזשהו שלב? כן. באמיר? בדן. בדן? המוסד היה בדן? הקימו את המוסד, הראשון הקימו בקיבוץ דן. היו עוד מקיבוצים נוספים בדן? לא. רק אתם? רק אנחנו. שזה היה סיפור בפני עצמו, אבל אני אומר, כי כל הדברים שאני יכול לספר לה עכשיו הם כאלה, אבל מי שרוצה באמת לקרוא ואת הזה, צריך פשוט... קח רגע את הספר שנייה ותראה אותו למצלמה. זה הספר. אני מעריך שמי שיקרא את הספר ייהנה הרבה יותר מהסיפור שאני מספר לך עכשיו, כי אני מקצר מאוד כן. טוב, כי זה טיפו של רעיון, זה סיפור אחר. בדיוק, אי אפשר. הספר הזה, 350 עמודים, הוא כולל את הכל, אנחנו לא גדלנו כמו ילדים רגילים בקיבוץ. מה שאתה אומר, גם בתור בקיבוץ, אתה מכיר את זה, כן, לינה משותפת, זה כולם יודעים. יש כאלה שמאוד לא אהבו את הלינה המשותפת, וחושבים שעשו להם עוול, שהם לא ישנו עם ההורים, ואנחנו, בשבילנו הלינה המשותפת, זה היה סם החיים. זה נתן לנו מאוד, מאוד אהבנו את זה. מאוד אהבנו את זה. לא כי אמרנו לא טוב לישון אצל ההורים, כי לא הכרנו צורה אחרת, אבל לישון אם סבלנו, היו אצלנו גם כאלה שכן העדיפו, כל זה אני אומר לך בדיעבד, כי אז לא דיברנו בכלל על, זאת לא הייתה אפשרות. כן. אבל גם היום, אני אומר, אני לא... עכשיו תגיד לי, בית ספר בעצם סיימתם בדן. כן. י"ב גם, הכל בדן. עד כיתה י"ב. מי לימד? הכל מהכוחות, מהמקורות הפנימיים של דן? כן, כן. המורים היו מדן. אנחנו בעצם, למה היה המוסד בדן? כי התנועה הקיבוצית, השומר הצעיר, בנה
הושיב את הקיבוצים שלו, פרס את הקיבוצים שלו במרחב של לאורך גבולות ישראל, לא רק גבולות ישראל, אבל בקבוצות של 4 קיבוצים. למה 4 קיבוצים? כי 4 קיבוצים יודעים לייצר כמות ילדים שאפשר ממנה להקים בית ספר תיכון. כן? של 6 כיתות, של 24 תלמידים בכיתה, או משהו כזה. כשאנחנו עולים על הקרקע, כשקיבוץ דן עולים על הקרקע, וכמה שנים אחרי זה קיבוץ אמיר ושמיר, צריכה לקום מה שאנחנו קוראים הנקודה הרביעית. קראנו את כל הזמן, קראנו הרביעית, זה בח'אן דוויר, זה לרגלי תל עזזיאת. וכשעכשיו אתה מסתכל על הפריסה הזאת, אז רואה שקיבוץ דן הוא בעצם הקיבוץ שבאמצע. יש מצפון לו טיפה צפון-מזרח, יש את שניר, כן. יש את אמיר ויש את שמיר ויש את שניר שבשלב הרבה יותר מאוחר. שניר לא קיים אז. נכון, אני אומר מבחינת כמות קיבוצים. ואז פוסט מלחמת השחרור, ורמת הבניאס נתפסת על ידי הסורים, למרות שמבחינת הגבול של הסכם סייס-פיקו של 1923, הגבול עובר ממזרח לתל עזזיאת, לרמת הבניאס, ורמת הבניאס כאילו שייכת למדינת ישראל, אבל היא נתפסת על ידי הערבים, ואנחנו לא מקימים את הנקודה הרביעית, ובמקומה מקימים את קיבוץ להבות הבשן. הוא הקיבוץ הרביעי. ועכשיו דן נמצא בפינה, אז מחליטים שהמוסד יהיה בקיבוץ אמיר, בקיבוץ אמיר. במרכז, קיבוץ מרכזי. ודן לא מסכים לזה. ולכן הוא מקים מוסד ב9 שנים, הוא מנהל מוסד עצמאי, ואחרי 9 שנים הוא נשבר, כי זה באמת כמו שאתה להחזיק קיבוץ ולהחזיק לבד עם כל הזה. אבל אנחנו עוד למדנו במוסד הזה שיש בו את 4, 5, 6 כיתות, כי אנחנו זה, וכל הסגל הלימוד של המורים והכל, כולם היו חברי קיבוץ דן. עכשיו סיימנו בית ספר, אתה כבר מתחיל לחשוב לאן אתה הולך בצבא, לאן אתה מתגייס, ידעת כיוון כללי? תראה, אני מדבר עם אנשים, אז הם כולם מדברים איתי על כל מיני דברים, שואלים אותי במונחים של היום, כן? למשל כמו השאלה שאלת אותי, עכשיו תגיד, ואז אתה הולך צבא, ואז אתה חושב לאן אני אלך בצבא, מתכנן לאן... תראה, אנחנו, עד שאנחנו הולכים לצבא, אין לנו בעצם באמת חבר'ה שחזרו מהצבא בקיבוץ. מה שנקרא, אין דוגמה, אין מישהו לחכות. אז היו לנו כמה כאלה, אבל הם לא היו... הצבא זה לא היה שיח שבאים בסוף שבוע, בשבת, מדברים על הצבא ועל יחידות וכאלה, אנחנו לא היינו מחוברים לזה. ורוב האלה שהיו, היו חבר'ה בנחל, היו לנו גרעין נחל, ששורבים גדולים, והיה כל זה, והיה נורא אהבנו, והכל שמח, אבל... ואז אתה שואל אותי, על מה חשבת? זאת אומרת, אני הסתכל, כשאתה הלכת לצבא, על מה חשבתי? אמרתי לך את זה קודם, חשבתי מתי חוזרים לקיבוץ. בכלל לא חשבתי על הצבא. אני הלכתי לצבא בשביל לגמור אותו ולחזור לקיבוץ. לכן גם שגייסו אותי, זאת אומרת, התגייסתי לחיל האוויר, אחרי שעברתי את כל הדגים והכל, לקורס טייס, אמרתי להם, זה הכל טוב יפה, אין לי בעיה, מאוד נחמד, קורס טייס והכל, אני מאוד אוהב לנהוג על רכב ועל טרקטורים וכל זה. עכשיו נהג על מטוסים, אמרו לי, אבל צריך לחתום ל5 שנים. אמרתי, אני לא חתום שום 5 שנים. אמרתי, משתגעתם, אני אחרי 2.5 אני חוזר לקיבוץ. אמרו, לא, תראה, זה כולו 5 שנים, מה זה כולו 5 שנים? 5 שנים זה כמעט שליש מכאן, כל מה שחייתי עד עכשיו, מה אתה אומר? זה המון זמן, ולא הסכמתי לחתום. ולכן אחרי 1.5 חודש שאני נמצא בקורס טייס, ואני מסתכל, כל יום אני צריך לבוא ולחתום כשאני... בסוף הם התייאשו ממני, ואמרו, אוקיי, אתה מתעקש לזה. תגיד, עכשיו רגע שאלה שלא קשורה. בדיעבד, יש לך איזושהי חרטה, אתה מצטער? יש לך איזשהו משהו שנוגע בך? תראה, בדיעבד אני לא מצטער על שום... אני לא מצטער על שום דבר שעשיתי בהיסטוריה שלי. אני כן מצטער לפעמים על איזה דברים שאמרתי, שלא היה צריך להגיד אותם, או שבטח לא להגיד אותם בפומבי לאנשים או דברים כאלה, אבל בדיעבד אני לא מצטער. אבל כשאח שלי, האח הצעיר שלי, שהוא צעיר ממני ב7 שנים, משהו כזה, התגייס לצבא, וגם אותו לקחו לקורס טייס, אמרת לו, אל תוותר. לך לקורס, אל תוותר, והוא באמת סיים חניך מצטיין בקורס טייס, והיה טייס בחיל האוויר, ואחרי זה גם כבר נתבלה לו, אז
זאת אומרת, היה לי ברור שהייתי צריך לעשות אולי משהו אחר, אבל לא הצטערתי, כי אני עשיתי את הדברים שאני רציתי לעשות במקומות אחרים. אז... אז סיימת עם קורס טייס, אמרת אני מוותר, ואז לאן אתה הולך? ואז שולחים אותי לשריון. שזה גם סיפור, אני לא יודע אם כדאי להיכנס לזה דווקא לשריון, אבל אני מגיע בסופו של דבר לשריון, אבל לא לגדוד טנקים, אני מגיע לגדוד חרמש, גדוד 9 של חטיבה 7, שהוא גדוד חרמש, שמה שאפיין אותו עד אותה תקופה, שלגדוד הזה התגייסו רק מגיוס מאי. אני לא יודע אם זה אומר לך... אומר לי שזה לא קיבוצניקים. לא שזה לא קיבוצניקים. זה בעיקר נוער זה בדרך כלל נוער שוליים. שכבות. עם קבעות נמוכות, מה שהזכרו בפער, וחיילים, חבר'ה באים לעשות שמח, בלגן, ונותנים הרבה חומר לכלא 6 וכל הדברים האלה, ואחרי מתאבדים, בקיצור לזה. אבל שולחים אותנו לשם, קבוצה, פלוגה יחסית גדולה, של 90 חיילים, מאותה סיבה ששלחו אותנו לשם, שמתוכם 60 קיבוצניקים. ומתוך ה-60, בערך 30, סדר ראש כאלה, עם נתוני קצונה, עם קלות קצונה. הסיבה לכך הייתה שבאותו זמן צה"ל ניסה להכניס את הטילי נ"ט, בהתחלה SS-10 ואחרי זה SS-11, זה טילים צרפתיים, שמה שהכי דומה להם היום זה הטיל סאגר, ואז חיפשו אנשים שיוכלו להפעיל את הטילים, אמרו, צריך להקים יחידות וזה, אז שלחו אותנו לשם בתור זה, אבל עשינו שם את הטירונות שלנו, ואחרי זה עשינו שם קורס קצינים, קורס מ"כים, ואחרי קורס מ"כים אנחנו נשלחים לקורס קצינים. לקראת הקורס קצינים יש לנו כ3 שבועות, אנחנו עוברים סדרה של לימוד מקצועות בית ספר לשריון, כדי ללמוד לעבוד על טנקים. אבל הקורס קצינים זה חי"ר או אג"ם? לא, אג"ם בבה"ד 1. אג"ם בסירקין. אג"ם בבה"ד 1 בסירקין, ואחרי זה השלמה חילית של 6 חודשים בשבטה על טנקים. כן. ואת כל הקורס קצינים אנחנו עושים על טנקים, על טנקי שרמן. וכשאנחנו מסיימים את הקורס, אז מציבים אותי להיות מדריך בקורס קציני שריון, ואני לא מסכים, אז שולחים אותי למח"ט, ואני אומר למח"ט, תקשיב, אני לא התגייסתי לצבא בשביל לשבת על כיסא מדריך. אני גנן. גנן, כיסא מדריך. כן. ולהגיד לצוערים, ימינה ושמאלה, אני באתי בשביל לפקד לחיילים. אני לא נשאר בקורס קצינים. שאלתי, מה זאת אומרת אתה לא נשאר? אמרתי, מה שאתה שומע, אני בקורס קצינים לא נשאר. אני או חוזר לגדוד, או שתשלחו אותי לאן שאתם חושבים שצריך לשלוח, מי שלא מוכן לעשות מה שאתם רוצים. ומתחיל זה וזה וזה, והוא בסוף נכנע לצורך העניין למח"ט, הוא מחזיר אותי לגדוד, ואני אז הולך להיות מ"מ בפלוגת ט', זה נקרא הפלוגה של הקורס מ"כים, ושם אני נמצא עוד כשנה ומשהו. רגע, קורס מ"כים זה עדיין לא טנקים? לא, קורס מ"כים זה לא טנקים. זה לא טנקים. לא טנקים. זה לא טנקים, זה חרמש. קורס מ"כים הוא חרמש. כן, שזה כן היית מוכן לעשות. את זה עשיתי, כן. כן, כי זה להדריך ללוחמים. זה לעבוד עם לוחמים. לעבוד עם לוחמים. זה. ובסוף התקופה... אתה התגייסת ב-62, נכון? 62. גיוס נובמבר. כן, קצת מוקדם, כן, בדיוק, קצת מוקדם. כן, ואני משתחרר מהצבא. עם כל הוויכוחים של זה, המח"ט 7 באותו זמן, זה היה צ'יץ', שלמה להט, והוא שבוע לפני שאנחנו משתחררים, הוא עושה כינוס של כל הקצינים בחטיבה, והוא מכריז שם שהוא מתבייש להיות מפקד חטיבה 7, שרפי נוי ועזרא פימנטל נמצאים בה ולא מוכנים לחתום. ואנחנו משתחררים. כמה זמן שירתת? 208? 3 שנים. 3 שנים? בגלל הקורס טייס. השלמת חתימת קבע של כמה ש... כן. כן, בסך הכל 3 שנים אני משתחרר, ואני מוצב לחטיבה תחיר, שאמורה לעשות הסבה לחטיבה ממוקמת.
אז מציבים אותי ואת עזרא פימנטל, שהלך איתי את כל השירות הצבאי הסדיר, ואחרי זה הוא מילואים, ואנחנו מגיעים לחטיבת 9, המשך, שזה היה בהחלט מבצע רציני, לא מלחמה כך, אבל זה היה מבצע מיוחד של ואנחנו מגיעים לשם, ואני שם בגדוד, בתור מ"מ, בפלוגה של גדוד 11, מפקד הגדוד זה זאביק אילון, זיכרונו לברכה, מקיבוץ החותרים, והמ"פ שלי זה ינקי. ואנחנו שם עושים את האימון הראשון, אני עושה שם בתור מ"מ. איפה היה הבסיס שלהם של חטיבת 9, של החבר'ה שלך? באותו זמן הוא נמצא באזור טירה, מדרום... אוקיי. באזור טירה, שם היה בסיס. מחנה טירה, כן. כן, מחנה שם היה בסיס. אחרי זה היה מחנה של גולני שם. 51 ישבו שם. כן, כן. אז שם אני עושה את האימון הראשון שלי במילואים, עם הזה, היה נורא מעניין ונורא אפילו משעשע ומצחיק. בספר אני כותב על זה לא מעט סיפורים, כי שמה זה בכלל... שם אתה עדיין איש חרמש. אני כן, שם אני איש חרמש, קולט הם אנשי חי"ר בכלל, צריך ללמד אותם עכשיו לעבוד על זחלמים. הם אמורים לקלוט זחלמים וללמוד לעבוד על זחלמים. ואז לוקחים, אנחנו, לא שאני בזה, אבל בתור מ"מ אנחנו נכנסים שם, המג"ד, אין לו מושג בזה, לאף אחד לא, למ"פ, לאף אחד. יש שם שניים שיודעים מה זה חרמש, זה עזרא פימנטל ואני. ואנחנו שם בגדוד 11, ויש שם טיפוסים מאוד מעניינים, שכולם, בזמנו כולם הכירו אותם, בני מרשק, הוא מ"פ של הפלוגה המסייעת, והיה לנו בפלוגה איזה קצין, עבד. רגע, אבל בני מרשק הוא מבוגר. מאוד. הוא היה מ"פ כי הוא אבא של יואל מרשק שהיה איתי הוא היה מבוגר מאיתנו ב-20 שנה. בטח, הוא היה פוליטרוק של צה"ל. נכון, והוא שמה. מה אתה אומר? מ"פ מסייע. וואי לי. ויש שם סיפור, אני לא רוצה להתחיל כאן כל סיפורים. אוקיי, נקרא בספר. סיפורים שמאוד מצחיקים. אבל זה האנשים, ואנחנו שם עושים אימון ראשון, ואנחנו לא מספיקים לעשות אימון שני, כי פורצת מלחמת 6 הימים. ויש שם את מלחמת הימים, כל מי שהיה זוכר את זה, מי שלא היה, אז בטח קרה, ואם לא, אז... הייתה תקופה שקראנו תקופת המתנה לפני המלחמה, שנמשכה מספר שבועות, שהצבא היה מגויס, והיה חשש גדול מאוד לצאת זאת אומרת, הבינו שיש לנו אחת משתי הברירות, או שהמצרים יתקפו אותנו, אנחנו מדינת ישראל מאוד מאוד פחדה בתקופה הזאת מהצבא המצרי. אבל הצבא היה מאוד בטוח ביכולת שלו, מה שהוא יכול לעשות. והוא לחץ על ראש הממשלה, לוי אשכול, לצאת למלחמה מקדימה, בהתקפת פתע, להפתיע אותם, לצאת לפניהם למלחמה. אבל הוא כמובן, ובן גוריון מזהיר שאם הוא נצא למלחמה, למרות שהוא היה אז בשדה בוקר, אם יצאו למלחמה, אז בלי סיוע של אחת המעצמות, מבחינתו אחת המעצמות זו צרפת או אנגליה. אנגליה, נכון. או צרפת או אנגליה, כי הרוסים כמובן תומכים במצרים, ואנחנו לא יכולים לצאת ככה למלחמה, בלי זה, אבל בסוף יוצאים למלחמה הזאת. אבל לפני שיוצאים למלחמה, בתקופה הזאת של המתנה, אני מגיע לחטיבה, ואז המג"ד אומר לי, תשמע, הקמב"ץ שלנו נמצא בחוץ לארץ, אז אתה תהיה הקמב"ץ. אם יוצאים למלחמה, אתה תהיה הקמב"ץ, אני רוצה שאתה תהיה הקמב"ץ. אני אומר לו, אבל יש לי מחלקה, וזה אומר, אני מדבר עם ינקי יהיה. ואז הוא מציב אותי להיות קמב"ץ לו במלחמה, ואז, אבל בערך 3 ימים לפני המלחמה, הקמב"ץ חוזר מחוץ לארץ ובא לגדוד, ואז אני אומר לו, אוקיי, מג"ד, אני יכול לחזור למחלקה, הוא אומר, אתה לא חוזר לשום מקום, אתה נשאר פה במפקדת הגדוד, אתה תהיה קצין תפקידים מיוחדים.
עכשיו, אני כבר יודע מה זה קצין תפקידים מיוחדים. זה... אין לך בעצם, אין תפקידים מיוחדים. אתה נשאר שם. אז אני מתחיל לחפש מה אני צריך לעשות, מה לעשות. ואני פונה למ"מ הסיור של הגדוד, בחור שקוראים לו אילן אשל, משער הגולן, לוחם, ותיק, ידיד גדול. ואני אומר לו, אילן, יש לך מקום על אחד הג'יפים שזה? הוא אומר, כן, כן, בוא תצטרף אלינו. וכשמתחילה המלחמה באמת, אז המג"ד עם הקמב"ץ, הם נוסעים באוטובוסים. היו לנו אוטובוסים, לא היה לנו כלום, לא היו לנו זחלמים ולא... שום דבר. החטיבה נוסעת על אוטובוסים. לאן? לג'נין. לג'נין. אנחנו נמצאים אתם גזרה צפונית, ג'נין. כן, אנחנו כבר שבוע ימים באזור מחנה עמוס, מתאמנים, מתארגנים, וזה פה ושם, אבל הניוד שם זה אוטובוסים, ורק למחלקת ציור יש איזה... ג'יפים. 4-6 ג'יפים, אני לא זוכר בדיוק, אתה יודע. ואתה עולה לאחד הג'יפים. אני אמר לאילן, אני פה, ואני עולה איתו לאחד הג'יפים, ואנחנו מובילים את השיירה של הג'יפים לתוך ג'נין. לא היה לנו שום דבר, אמרו לנו, תכבשו את ג'נין. עכשיו אלה, אני לא יודע מה התוכניות בכלל, כשאני בא למילואים אני נתקל בצבא שאני לא מכיר. אני מוכרח להגיד, אני נתקל בצבא שאני לא מכיר. הכל, יאללה חבר'ה, קדימה, בואו, הולכים. אנחנו נעשה את זה, זה יהיה בסדר. ואין לכם זחלמים עדיין. שום דבר. אוטובוסים ומחלקת ג'יפים אולי, 4 ג'יפים. ו-FN ומחלקת ג'יפים. אז אין לנו תוכנית איך לכבוש ג'נין, נוסעים לג'נין, נגיע לפני ג'נין, נרד מהאוטובוסים ונכבוש את ג'נין. קדימה יסתער. אנחנו נוסעים קדימה מג'יפים, ואז נפתחת עלינו אש מתחנת המשטרה בג'נין, ואנחנו כולנו קופצים ונשכבים בתעלה בצד הכביש, כי יורים וזה, אנחנו בטווח של בערך, זה היה עדיין טווח שהוא גדול מדי לשאלה של רובים, או זה 1,100, 1,200 מטר, משהו כזה. היה יושב שם בתעלה, אבל כדורים, אתה יודע, נופלי עדך, זה לא... ואני יושב שם בתוך התעלה, יחד עם כולם, ואני מסתכל, ואני אומר לעצמי, תגיד, רפי, אתה כל החיים שלך, זה וזה עכשיו, מה אתה עושה פה? יושב פה בתוך התעלה? סוף סוף יש מלחמה, אז אתה יושב בתוך התעלה, מה, הם כולם, ומה? ומסתכל שיתנו פקודות, ומי ייתן פה פקודות? אין פה מי שייתן פקודות. אבל אני גם לא מפקד של אף אחד, אני מפקד של עצמי. אז אני נותן פקודה על עצמי. על הכביש, כשאנחנו באנו, הגיע מישהו עם אופנוע, אני לא יודע אפילו איך, עם אופנוע, וצריך לראות, הוא השכיב את האופנוע על הכביש והוא קפץ לתעלה. יצאתי מתוך התעלה, עליתי, הרמתי את האופנוע, התנעתי אותו ונסעתי לתוך ג'נין, ואז מחלקת הסיור מיד מזה, כולם עם הג'יפים, נוסעים אחריי ואנחנו מגיעים למשטרה, ויורים וכובשים את המשטרה, כובשים, השתלטנו על המשטרה, היו שם כל מיני ברחנים שיראו מפה ויראו משם, אבל לא היה שם משהו מסודר, שעבדו ותוכנית, וכשאני נכנס לתוך המשטרה, אני רואה בפינה עומדים 2 אופנועים, הרלי דייווידסון, חדשים כאלה. אז זה, חשבתי שזה רכב שיתאים לי, וזה לקחתי אחד מהם אחרי זה, ואני נוסע, מתחיל לנסוע ברחובות, אנחנו מחפשים לראות מה הסיפור. אומרים לי שהמח"ט נתקע עם הזחלם שלו בכניסה הצפונית, דרך סנדל לשם, נתקע בזה, צריך לנסוע לראות, אני נוסע לשם, אני מגיע, אומר לו, זה כבר בסדר, כבר לא יורים פה והכל, ואני מסתובב קצת בג'נין, ואני מוצא על באחד הרחובות שם למעלה, יש שם הר כזה שהוא גבעה שם, עומד שם טנק פטון ירדני. אנחנו אצלנו קראנו לו M48, לא היו לנו טנקים כאלה, אבל הוא נקרא M48 אצל האמריקאים. אז זה מצא חן בעיניי, אני שם את האופנוע בצד, נכנס לטנק הזה, בדיוק נכנס את הנהג של ה-M48, הוא מסתכל. אני אומר, זה בדיוק כמו השרמן, אותו כפתורים, אותו זה, אני מניע את הטנק. ונוסע, אמרתי, טוב, ניסה איתו למשטרה. אבל אתה לבד. אני לבד. ואז אני אומר לעצמי, רגע, אני אצא עם הזה, כולם יחשבו, יתקעו לי פה. אני משאיר מכבה את הטנק, משאיר אותו עליה לאופנוע, חוזר למשטרה,
לוקח איזה בחור שם שזה, שיודע לרכב על אופנוע, אני אומר לו בוא, שב באקסיט, אנחנו נוסעים לשם, אני אחזור עם הטנק ואתה תחזור עם הזה. הוא אומר, אבל צריך זה, אז הוא רץ להביא דגל ישראל. אנחנו חוזרים לטנק, תוקעים על האנטנה, שמים דגל, ואנחנו חוזרים, הוא נוסע קדימה עם האופנוע וצועק לו לראות, ואני עם הטנק. ולמחרת אנחנו גם מובילים עם הטנק הזה את השיירה עם מחלקת הסיור לשכם, ואנחנו מגיעים לשכם, בשכם אותו הסיפור, אין חיילים. ואנחנו מבלים שם בשכם איזה שבוע ימים אולי, משהו כזה, אומרים לנו, תעשו שלי, יש שם הרבה מאוד סיפורים, לא ניכנס לזה. ואנחנו בעצם משתחררים אנחנו בערך... עכשיו המלחמה נגמרת בעצם. המלחמה נגמרת. כן. ואני חוזר לקיבוץ. החיים חוזרים... מה אתה עושה בקיבוץ? אני בקיבוץ עובד בכותנה. אני עובד בכותנה כבר מכיתה י', כל יום אצלנו אחרי הצהריים, היינו לומדים עד שעה 12, באחת נוסעים לשטחים שלנו בנעמה, זה מדרום לבית הלל, מעבירים קווים, כותנה, סלק בהמות, כל השטויות האלה, תפוחי אדמה, ו4 חוזרים הביתה, ואז יש זמן לעשות שיעורי בית, אנחנו לא עושים שיעורי בית, כי אנחנו, מה שלא למדנו בכיתה, אנחנו יכולים לדעת במילא, אין מה לכתוב, אנחנו מבזבזים נייר, אנחנו בעד היערות, לא להשמיט את היערות, ואנחנו, מה שיש בראש, יש בראש, מה שלא, זה... והמורים כמובן לא אוהבים את זה, אבל בסופו של דבר הם לומדים שבכלל העובדה שאנחנו מגיעים לכיתה, זה כבר הישג בפני עצמו, שאנחנו שומרים על משמעת של לבוא ושאלו כלל. צריך לקרוא את הספר, אתה תשמע שם סיפורים, אבל אנחנו באמת, אנחנו בתקופה הזאת, כן, שאנחנו בכלל, מהרגע שאנחנו חוזרים בסוף מלחמת השחרור, שאנחנו חוזרים לקיבוץ, מאז אנחנו ילדים כבר בגיל 5, בגיל 6, אנחנו כבר פרחחים, כי אנחנו את החצי שנה, את 4.5 חודשים שהיינו בחיפה, לבד, היינו שם בכלל... עשיתם חיים סוגרים. זה לא... שם זה הסיפור עם האמבטיה, עם האמבטיה שסגרתם את המים, זה כשחזרנו. זה כבר שחזרתם? זה כבר שחזרנו, אז היה לנו כבר היינו... בניתם בריכות שחייה. היינו בונים בריכות שחייה בתוך בית הילדים, היינו שמים מגבות מתחת לדלת ופותחים את הברז, אין פקק בקיוק, פותחים את הברז עד שהמים זורמים, ואז כשכל הרצפה מכוסה ב2 מילימטר, אתה יכול להחליק, אתה כמו שאתה שוחק בריכת שחייה, ושמחה וששון, אנחנו עושים את זה בדרך כלל בלילה, עד שהשומרת מגיעה. אנחנו פרחחים גדולים, אנחנו גם... היה לנו בקבוצה איזה ילד אחד שהוא, היה לו חוש ריח למנועים במכוניות. הוא פנומן בעניין, זאת אומרת, לא רק אז, אבל כבר מאז, בכיתה ד', כשאני בכיתה ד', אני בספר כתבתי שזה עדיפו, וזו הייתה שגיאה, זה לא עדיפו, היה לנו בקיבוץ טרקטור אליס צ'למרס, שהיה לו מדחף כזה, ונוהג עליו בחור בשם פאבל, כולם פחדו ממנו, אף אחד לא נגע, רק הוא נוהג עליו, אז אנחנו החלטנו שזה צריך לבדוק מה יש לו, קריות מזרח, מה הסיפור הזה. אז באחד הימים עלינו על זה, פילצ'יק הזה, הילד הזה שהוא היה זה, התניע את זה, ואנחנו יושבים על הטרקטור הזה ונוסעים, וכמעט נפלנו לתוך בור של מקלט שבנו, מזל שעצרנו אותו, וברחנו כמובן וזה. והיו לנו המון סיפורים כאלה של פעם אחת שנסעו, היה אמפיתיאטרון באמיר, שבטח אתה מכיר את זה גם. קיים עד היום, כן. עד היום הוא ישנו, כבר היום הוא מושבת, ולא עושים גם שם כל שבוע, כל 3 מביאים איזו הצגה מתל אביב או משהו, והיינו אומרים לנו אם אנחנו יכולים לנסוע על הצגה, אם זה מתאים לנו, או שזה מבוגרים או שזה. ואם כן, אז היה לוח מודעות בחדר אוכל, היה צריך להירשם, אתה רוצה לנסוע, ועולים על המג דיזל ונוסעים לה. ויום אחד היה כתוב שם שיש אופרה, מדאם בטרפליי, אז אנחנו היינו קבוצה של בנים, היינו 14 בנים ו4 בנות. אז בנים, אופרה, זה בכלל מה פתאום, עומדים על הבמה ושרים, זה לא בשביל גברים, זה כל מיני, זה לא בשבילנו. ועוד בטרפליי, אז בכלל היינו שם, נראה לנו, לא נרשם, אמר, זה לא בשבילנו.
אבל ב8, אחרי שכל הקיבוץ עלה על עמק דיזל ונסע, פתאום אני נשאר לבד, ואמרנו, רגע, אולי עשינו פה איזה מקח טעות, נסעו גם כל החברים. לקחתם את הטרקטור בטח. לא. אז באותו זמן בנו, עשו את הכביש לדן, עד אז לדן לא היה כביש ממש, היו שני פסים על זה. עלינו על מכבש דרכים והתחלנו לנסוע איתו לאמיר. מכבש? מכבש. וואו. וכשהגענו לנחל הראשון של הדן, שעוקף מצפון, לקיבוץ דפנה, על הגשר, מולנו, אנחנו עושים מכבש דרומה לכיוון אמיר, ומולנו אין לנו שעונים, אנחנו לא, אנחנו שמחים, מדברים, צועקים, מופיעים שתי הוראות, והמומחה שלנו למכוניות זה אריה פילצ'יק, והנקידה שלנו מסתכל ואומר לנו, זה עמק דיזל. חוזר חזרה. חוזר כנראה מהצגה. עוצרים, הוא נעצר מולנו, מרכז משק, מילק קראו לו, יורד, שואל, חבר'ה, לאן זה? מה, נגיד לו, לאן זה? מילק, דרך אגב, זה הסיפור עם אבא, עם הנויטל? לא, זה מילק אחר? זה מילק מניר דוד. מניר דוד, כן, זה הסיפור. סיפור מרתק, מאוד מעניין. אז אני רואה שחלק מהספר קראת, או ששמעת מאיפה שם. מהנכד שלך. מהנכד שלי? בקיצור, אז הוא אומר לנו, טוב, תסתובבו, תחזרו בחזרה למשק ותעמיד את המכבש ככה שמעץ, לא יראו שמישהו נגע בו בלילה, שלא יגידו הם היו בתוך חצר של הקיבוץ, שלא יגנבו את זה. אז בר בבוקר הגענו, שמנו אותו במקום, וכמובן אף אחד לא שם לב, כי מי יעלה על דעתו שהם לוקחים מכבש בשביל לנסוע. לראות הצגה עם מכבש. היה לנו כל מיני... תגיד לי רגע, בוא נעשה רגע הפסקה. אנחנו ב-67, מלחמת ששת הימים, אתה נמצא בחזית במקום מסוים. מה קורה בקיבוץ דן באותו זמן? ב-67? כן. אין לי מושג. אבל אתה יודע בדיעבד על ההפגזה שהייתה, על הבונקר? אני יודע על זה לא רק בדיעבד. בדיעבד זה לא אחרי חודש או חודשיים. אחרי הרבה שנים. אני יודע את זה אחרי הרבה שנים. אני שומע את הסיפור הזה. אני לא מכיר אותו. זאת אומרת, אני מכיר אותו מהסיפורים של החברים, של שלום, של לישה, של אמירה, יוסי לברי, זיכרונו לברכה. מזה אני מכיר אותו. אני ראיתי את התוכנית הזאת בטלוויזיה, שהם הסריטו והכל. כן. אבל אני לא יודע להגיד לך על זה אף מילה, אני לא מכיר את זה. לא מכיר את זה. מה שאני כן יודע, וזה מהמסמכים של הצבא, שפלוגת חי"ר סורית ירדה מרמת הבניאס, מלווה במחלקת טנקים. אחד בכלל לא הגיע, הוא נפל לבניאס, דרך אגב עד עכשיו עד היום הוא שם, כן. שניים הצליחו לעבור ונסעו. אחד הגיע קצת יותר קרוב לדן, אבל אז מאחר והשטחים, כל השטחים מצפון לדן, שהיום הם... הייתה שם חיטה, או שעורה. בדיוק. היום יש שם אבוקדו, אבל בזמנו זה נקרא אצלנו האוסטרלי הגדול. למה? שם היו המעלים של האוסטרלים כשהם בעולם הראשונה, אז קראו לו שטח האוסטרלי הגדול, והיה חיטה. אז זה נדלק, והטנקיסטים ראו את זה, השאירו את הטנק והסתלקו. הטנק השלישי הצליח להסתובב ולהסתלק כנראה גם כן. אבל טנק אחד נשאר שם, גררו אותו אחרי זה לתוך הקיבוץ, והוא עומד היום על יד בית אוסישקין שם, במקום של... זהו, אבל אני לא יודע על זה שום דבר. אוקיי, עכשיו אתה בבית, בעבודה בכותנה, מה השלב הבא? השלב הבא זה מלחמת התשה. איפה אתה במלחמת התשה? איפה היא תופסת אותך? מלחמת התשה, היא לא תופסת אותי, את החטיבה שלנו לא... אנחנו עושים מילואים באותו זמן. אנחנו עושים אותה בעיקר, חטיבה צפונית, אנחנו עושים אותה ברמת הגולן. יש שם ברמת הגולן, עוד אין גדר מערכת, ועושים סיורים וכל מיני דברים כאלה, ויש פה ושם יורים מדי פעם, אבל בסך הכל לא זה. הפספוס הגדול שלי היה בעצם בשלב מסוים בתעלה המצב בתעלה רע מאוד. הוא רע מאוד, לא רק כי עם ישראל מתחיל להיות עצבני, הוא לא יכול לסבול את זה שכל יום יש לו איזה הרוג בעיתון, כי מהפגזה וכאלה, והמצב כנראה נראה גם זה, אלא שגם מתחילה להיות בעיה, שמי מחזיק שם את הקו לאורך התעלה, במעוזים, זה חטיבות מילואים. וחטיבות מילואים באות ל3 שבועות, והולכות, ובאה החטיבה הזה,
וצה"ל מזהה שאחד הבעיות שם זה החזקת המוצבים עצמם, כי הם הופכים להיות יותר ויותר מורכבים עם כלי הנשק ועם כל נושא התחמושת וכל לוח הזמנים וסדר היום ומסדר אוכל ומה, קיצור, ולכן הוא מחפש קצינים שישבו... כן, נמרים. נמרים, קראו לזה נמרים, ישבו קבע בזה. מעבירים רשימה, ואתה פונה לצבא ואתה אומר את זה, ואומרים לו, אוקיי, נרשם לסיפור הזה, ואתה... אז התנדבת להיות נמר? התנדבתי, אבל לא הגעתי לשם. כי זה היה תהליך, קודם כל, לעשות איזשהו אימון, מכין כזה, ואחר כך היה תור של כאלה, כי כאלה התחלפו כל חצי שנה או כמה חודשים. ואז מגיעים להפסקת אש, ואני בעצם לא מגיע לשם, אני לא מגיע לתעלה, אני לא נמצא שם. ואנחנו בעיקרון בבית, אנחנו פה בגליל, התשה שמה זה משהו מאוד מאוד רחוק, אתה מזהה אותה רק על סיפורים של חברים במסגרות שחורות בעיתונים, זה לא איזה דבר שאנחנו חיים אותו ביום-יום. יש לנו סיפור אחד רק על הדבר הזה, זה אבל טוב, לא חשוב, נעזוב את זה. אבל זהו, אני בקיבוץ, פשוט אני בקיבוץ, לא, זה עובד זה, אני בשלב מסוים פונה אליי בחור ממשמר העמק, שהוא היה במאי תיאטרון, פונה אליי שאני אבוא לשחק בבימת הקיבוץ. לא זוכר איפה הוא פגשתי בזה, שאני אבוא לשחק בבימת הקיבוץ, ואז הקיבוץ נותן לי חופש של חצי שנה, זאת אומרת ללכת, ואז היא... הוא ידע שאתה קצת בתחום הזה? כי אני זוכר אותך כרכז תרבות או משהו, שהופעת אצלנו בכפר בלום, בהופעה שהיינו על הרצפה. זהו, אנחנו היינו בכלל... אתה זוכר את זה? כן, היו לנו, עזוב, היינו עושים הצגות וכל מיני דברים, והייתה לנו להקת זמר, כל מה שאתה רוצה היה לנו, והתעסקנו, ככה, זה בין לבין, בין הזה. ואז אני איזה חצי שנה מסתובב מהתיאטרון, בימת הקיבוץ, זה התיאטרון שנקרא בימת הקיבוץ, ואיזושהי הצגה, אבל זה לא זה, וגם הייתה לנו להקה בדן, קראנו לה להקת החורקים, עם יוקי, זיכרונו לברכה, ואיציק גיבוני, וחגי שדה, ואני, והיינו לנו שני נגנים מדפנה, שרגא ומיכאל, ובקיצור היינו מופיעים בכל מיני מקומות. אבל כל זה נקטע ביום כיפור, כל זה נמחק הכל. יום כיפור בכלל, מבחינתי הוא היה אירוע מאוד, מאוד משמעותי בחיים שלי בכלל. כי א' שמה, כאילו אחרי יום כיפור אני שם קו אדום, כל מה שעד עכשיו אין, ומפה עכשיו זה משהו אחר. ואנחנו, זהו. אז איפה באמת המלחמה, מלחמת יום כיפור תופסת אותך? מלחמת יום כיפור תופסת אותי בבית, אני הייתי בדיוק בלימודים, שוב, אני ב-70... רגע, כבר עברת למען ברוך אז, 72, כן. אתה כבר במען ברוך. אני ב-71 מתחתן עם חגית, כן. אנחנו מתחתנים, ובסוף 71 יוצאים לטיול של איזה 4 חודשים, באפריקה, במזרח אפריקה ובדרום אפריקה, ואחרי זה, מאחר ואנחנו רואים שנשארנו קצת כסף, אנחנו במקום לחזור אחרי חודשיים של טיול באפריקה, אנחנו טסים, ממירים את הכרטיס מיוהנסבורג של בן גוריון, אנחנו ממירים אותו לפרנקפורט, אנחנו טסים לגרמניה, קונים שם רכב, ומסתובבים עוד חודשיים ומשהו, מסתובבים בכל אירופה. ולקראת חודש מאי אנחנו חוזרים לארץ, וכשחוזרים לארץ אנחנו חוזרים ישר כבר לקיבוץ מעין ברוך, כי לפני זה היינו שנה בדן, שנה אחרי החתונה היינו בדן, ואז בסביבות מאי 72 אנחנו מגיעים למעין ברוך. אני כמובן עושה שם מה שאני באתי לעשות גם בדן, אני הולך לעבוד בכותנה עם הכתפות, כל הסיפור הזה. ובסוף השנה הזאת, קיבוץ מעין ברוך מחליט לשלוח אותי לקורס מגזי משק. לרופין. לרופין. ואני יוצא לרופין, ובאוקטובר
אני נמצא כבר 3.5 חודשים, משהו כזה, 3, כן, ברופין, בלימודים, ואני יושב ביום שבת, יושב בבית ועושה שיעורים. זו פעם ראשונה שאני לומד ברצינות, מנסה לגייס את כל מה שזכרתי מאז, ועוד ללמוד כמה דברים, ואני לומד שמה. יושב שמה, ואני בכלל לא שם לב, כי אצלנו יום כיפור זה לא היה... זה היה... אז אני בכלל לא שם לב שהיום זה גם יום כיפור. אני יודע מה זה יום כיפור, אבל יום כיפור אצלנו זה משהו אחר. ואז ב8:30, משהו כזה בבוקר, מגיע אליי בחור שהיה תורן בחדר האוכל, אומר לי, רפי, יש לך טלפון, רוצים שתבוא לדבר עם החטיבה. אז, בתקופה הזאת של 73, שנת 73, עוד לא היו טלפונים בקיבוץ. היה טלפון אחד במזכירות, והיו מעבירים את השלוחה לחדר האוכל, כשהיו סוגרים את המזכירות, אז מי שהיה שומע צלצול מרים את הטלפון, שואל מה, ורץ לקרוא לחבר שם. ואני אומר לו, בסדר. אני אומר להם, בסדר, תגיד להם שאני אחזור אליהם, איך אני אחזור אליהם, ואני ממשיך לשבת, ואני לומד, לא, אפילו לא... לא ידעת שמשהו בכלל מתפתח, שום דבר. שום דבר. זה היה כל כך, תראה, בערב קודם אנחנו הולכים לחדר האוכל, אז אח שלי מתקשר, אח שלי באותו זמן הוא כבר טייס, הוא סיים קורס טייס, הוא כבר שנה וחצי, שנתיים הוא כבר טייס, טייסת של סופר מיסטרים, והוא מרים אליי טלפון, אני מדבר בחדר האוכל, והוא אומר, תשמע, הייתי צריך להגיע יום שזה הביתה לבקר את ההורים, אבל אמרו לנו, יש כוננות, אז נשארנו בבסיס. אז אני לא אגיע, אז ניפגש בשבוע הבא אולי, או משהו כזה, כי הייתי נוסע לבקר אותו כשהוא היה בעד שם, הייתי לוקח אותו, נוסעים לבקר. זה הכל, זה לא חושב על שום דבר, לא מלחמה ולא, ודאי שלא על מלחמה, אבל לא זה. ואז ב10, עוד פעם הוא מגיע, אומר, רפי, משמע, אם שוב מתקשר, הוא משתחרר דחוף להתקשר לחטיבה, זה משהו דחוף, זה חשוב, לא זה. אני אומר, בסדר, אני מכיר את זה. כי באותו זמן הייתי עושה המון מילואים. היינו מבצעים מבצעים של באמצעות יחידות סדירות, בעיקר גולני וצנחנים, קראנו זה טרסות. זה איזשהם פעולות בתוך דרום לבנון, כי הלבנון פה התחילו עם המחבלים, עם כל הזה, היו נכנסים פנימה. אז היו מגייסים מפקדות חטיבה לעשות להם חפ"ק. אנחנו היינו עושים את זה, אז גם היינו עושים את התוכניות, ועושים להם שום תוכניות. אמרתי, בסדר, זה חכו, גם ביום ראשון אפשר לדבר על זה. וב12:30, משהו כזה, הוא חוזר אליי שוב, הוא אומר, תקשיב, הם מתעקשים שאתה חייב לבוא לדבר. הם לא אמר, הוא לא זז, הוא לא מנתק את הטבע, עד שלא בא, הוא לא... טוב, אז אני הולך לשם, ואני שואל אותו, מה קורה? הוא אומר, אתה חייב להגיע מיד לחטיבה. אנחנו מדברים עדיין לחטיבת 9, נכון? חטיבת 9, כן. שיושבת איפה? בטירה? לא, עכשיו יושב ביוקנעם. אוקיי. באליקים שם. כן. למטה ביוקנעם, איפה שעכשיו אזור התעשייה, שם ימח בה. ואני אומר לו, מה... דחוף, אתה חייב להגיע. אני לא יכול להגיד, מה קרה? הוא אומר, אני לא יכול להגיד לך את זה בטלפון, אתה חייב מיד להגיע. אמרתי, תשלח איזה ג'יפ. הוא אומר, לא, כל הג'יפים נסו להביא את המג"דים ואת כל הזה, ואני עוד לא חושב, נסו להביא. עדיין זה הם לא... מה אתם מבלבלים את המוח, כן? ואני אומר לו, איך אתה רוצה שאני לא אומר? תצא לכביש ותתפוס טרמפים. עכשיו, מאחר ואני אפילו לא חושב שזה יום כיפור, אני אומר לו, טוב, נראה. הייתי אומר, יום כיפור, אדוני, מה יום כיפור? תתפוס טרמפים, איזה טרמפים יש ביום כיפור. אבל לא. ואז אני אומר, טוב, אני כבר פה, אני נאכל משהו, תוקע משהו ככה על הפה וזה, וחוזר הביתה. ואיך שאני חוזר הביתה, ואני עולה למרפסת, אני מרפסת שם, במדרגות, אתה עולה לה... פתאום אני שומע שני מטוסים, מטוסי סילון מגיעים, אני מסתכל, ואני רואה... מיגים. לא, אני רואה שני מטוסים, סופר מיסטריים. הסופר מיסטר זה מטוס שיש לו כונס אוויר אליפסי, בניגוד לכל האחרים שיש להם כונס אוויר גול, כמו אורגן וכל האחרים, בסופר מיסטר הוא כונס אוויר אליפסי. ואני רואה שהם צוללים, שני סופר מיסטרים צורך העניין, ועושים ככה, מתיישר עם הכנפיים, וחשבתי, אמרתי, אח שלי אוהד בא להגיד לי שלום, כי הוא צולל ישר, ואז הוא מתיישר, בגובה של איזה 200 מטר, הוא מתיישר, ואז אני מסתכל ואני רואה שיש לו סימנים אדומים מתחת לכנפיים. ואז אני אומר, מה זה מיגים? בשנה שלנו, הוא אומר לי, מה אמרת? אמרת, לא, זה כלום, זה לא.
ואני עוקב לכם, והם טסים לכיוון קריית שמונה ולוקחים טיפה שמאלה וזורקים שתי פצצות שלא נופלות בקריית שמונה, נופלות בשדה. ואז בבת אחת אני תופס את הסיפור, אני צועק להם מלחמה ואני רץ להפעיל את הסירנה, נעליים הגבוהות. תמיד שאתה צריך, אתה לא מוצא את הדברים שאתה יודע בדיוק איפה שמת אותם ואני לא מוצא אותם, אבל אני חוזר שוב למקום ששם הייתי שם אותם, ושם אני כן מוצא אותם, ואני שם את הנעליים. והאח של חגית, שהוא משרת ביחידת מילואים של צנחנים, נמצא בדיוק אצל ההורים שלהם בזה, והוא עזב את הקיבוץ, אז אני אומר לי, יאללה, בוא ניקח את הרכב שלך ואנחנו נוסעים, ואני נוסע לימ"ח. ומגיע לימ"ח, ויש שם בלגן אטומי, זה משהו... באיזה דרגה דרך אגב היית אז? עדיין סגן? סרן, הייתי סרן. היית כבר סרן? לפני זה, בתקופה הזאת שבין ששת הימים לזה, מיד אחרי מלחמת ששת הימים, מח"ט מחליט שאני לא אהיה קמב"ץ של הגדודה ואני אהיה קמב"ץ של החטיבה, והוא מעביר אותי להיות בחטיבה, קמב"ץ של החטיבה, ואני נמצא שם, קמב"ץ של החטיבה, זה. ואני, כשאני מתגייס לצבא, ביום כיפור אני סרן, אני קמב"ץ של החטיבה, ואני מגיע לשם בבלגן גדול, אבל לקראת השעה 2 מתקשר קצין אג"ם של הפיקוד. אני לא הכרתי אותו, היום אני יודע בדיוק מי זה היה, אבל אז לא הכרתי אותו, אורי שמחוני, והוא אומר לי, איך קוראים לך? אני אומר לו, רפי נוי. רפי, תקשיב, קחו מיד את כל הטנקים, את הכל על שרשרות, ותיסעו מיד לגשר בנות יעקב. אני אומר לו, אבל אין לנו דלק. הוא אומר, לא מעניין אותי מה יש לכם ומה אין לכם, לנסוע מיד, תודיע למח"ט שלך, מיד לצאת עם מה שיש לגשר בנות יעקב. טוב, אנחנו עוד לא מבינים לגמרי באמת מה קורה שאנחנו מבינים, אבל שיש איזשהו בלגן, ואני אומר למח"ט, והמח"ט אומר, טוב, אבל אנחנו מחכים למובילים. הוא אומר שלא יהיו מובילים, צריך לנסוע לספלים. אבל אין לנו דלק, ממה שיש, אז יש קצת דלק, אז הטנקים לא עמדו מתודלקים וחומשים כמו שהם היום, והימ"חים, אלא... ואנחנו... זה, ואני מצטרף ל... אנחנו מדברים על שרמנים בשלב. שרמנים, כן. ואנחנו מתחילים לנסוע ויוצאים בסביבות השעה 2 בלילה, חוצים את העמק. כשאנחנו מגיעים לאזור כפר ברוך, אנחנו מקבלים שינוי משימה, מודיעים לנו בזה, אתם עוברים ת"פ, אתם עוזבים את אוגדה 36, כי אנחנו באופן אורגני היינו שייכים לאוגדה 36, אתם עוברים לאוגדה 210. דן לנר. פיקודו של דן לנר, אלה התדרים, תעברו לשם, והוא ייתן לכם פקודות, והם מתקשרים ואומרים לנו, תיסעו לצמח. ואומרים, תגיעו לצמח, ומשם תיסעו על הכביש המזרחי של הכנרת, ודרך קורסים תעלו לרמת הגולן לאלעד. אוקיי. אנחנו מגיעים לצמח בסביבות השעה 9 בבוקר. 7 לחודש, יום ראשון. זה יום ראשון, 7 לחודש כבר, כן. מגיעים לצמח, היה לנו בחור בחטיבה, זה אחד מהטיפוסים הצבעוניים שהיו לנו בחטיבה, כמו בני מרשע, כמו כל אלה, בחור בשם גברוש. גברוש מי זה? בית אלפא. גבריאל רפופורט, אבל אף אחד לא יודע מי זה גבריאל רפופורט, כולם יודעים מי זה גברוש. גברוש זה חברמן, תן לו, מה שתיתן לו, עזוב, זה סגור. הוא אומר, יאללה, תכנסו לתחנה, תדלק בתחנה. אבל הבחור בתחנה אומר, חבר'ה, מי ישלם לי? אין לו שום בעיה, מוציא לו פנקס התחייבות על מחצבות בית אלפא, אומר לו, אנחנו שואלים אחרי זה, ואנחנו עומדים שם, מתדלקים את הטנקים, כמובן שאנחנו לא יכולים לתדלק טנק עם משאבה של רכב, זה עניין של... זה לוקח הרבה זמן, אבל אנחנו כל אחד מתדלקים אותו שליש, קצת יותר, מיכל, רצים קדימה. עולים לרמת הגולן. כשאנחנו מגיעים לצומת קורסי, ואז פונים ימינה ומתחילים לטפס, מודקה המח"ט, מודקה בן פורת המח"ט, אומר לי, תשמע, אנחנו נעבוד כמו שתרגלנו באימון האחרון שלנו בצאלים, באימון המפקדות. מה זאת אומרת? הוא אומר, אצלי בחפ"ק לא תהיה אתה הקמב"ץ, כי עד אז הקמב"ץ של המח"ט, בחפ"ק של הקמב"ץ, בקמב"ץ של המח"ט, בחפ"ק של
המח"ט נמצא קצין המודיעין החטיבתי, מפקד הסיוע החטיבתי, קצין הקשר וקצין המבצעים. הם על זחל"ם. על הזחל"ם. ובמה שקראנו אז מפקדה קדמית, שזה בעצם מפקדה האחורית, אבל שהיא עוסקת בכל הזה, שם יושב הסמח"ט עם קצין האג"ם ועין קמ"ן ועין קצין קשר, והם מנהלים את כל האופרציה מאחורה. כן. ובערך איזה חודש, משהו לפני יום כיפור, הם שם באימון מפקדות, הודיעו לנו שמחליטים לשנות. כבר זה לא יהיה ככה, אלא קצין האג"ם יושב עם המח"ט בחפ"ק, והקמב"ץ יושב עם הסמח"ט במפקדה הקדמית, מאחורה. ואני אומר לו, מוטקה, עזוב, זה מלחמה עכשיו, תרגלנו את זה פעם אחת, אנחנו שנים עובדים שאני נמצא בחפ"ק עם המח"ט. לא, אנחנו נעבוד עכשיו לפי התורה, הוא מדבר איתי כאילו שאנחנו הולכים עכשיו לאיזשהו תרגיל או משהו כזה. הוא אומר לי, אתה תישאר פה עם הזחל"ם שלך, כי הסמח"ט נשאר בימ"ח בכלל, לארגן שם, לראות שמגן תחמושת ודלק וכל האופרציה הזאת. וגדודי החרמ"ש שיגיעו, אתה נותן להם הוראה לפרוס לאורך הזה, ולראות שהם נפרסים לאורך החוף המזרחי של הכנרת, וממתינים לפקודות, אנחנו נגיד להם מה לעשות. טוב. אני יושב שם, ומתחילים, יורדים מכוניות, אזרחיות בעיקר, וגם מלא פצועים וחלק הרוגים, ואנחנו לא יודעים אפילו מי זה, אבל זה נראה לנו. וכל מי שעובר אומר, חבר'ה, זה אבוד, עזבו, אתם יכולים לנסוע הביתה, אין פה. וזה ממש לא מוצא חן בעיניי, ובשמונה, כשכבר חושך, ואחרי שאני מדבר עם שני המג"דים, ושניהם כבר הגיעו והתמקמו והכל בסדר. כבר ביום ראשון, זה כבר יום ראשון, 7 לחודש. זה 7 לחודש, 7 לחודש, 8 בערב. כן. ואתם עדיין למטה. עדיין באזור קורסי. לא, הטנקים כבר למעלה. הטנקים כבר עלו למעלה? הטנקים כבר עלו למעלה. הזחל"מים נשארו למטה. הזחל"מים, החרמ"ש נשאר למטה. אני מתקשר למח"ט כדי להגיד לו, תשמע, אין לי פה מה לעשות, אני עולה למעלה, אבל הוא לא עונה, יש מיסוך, הוא לא שומע אותי, ואז אני אומר, טוב, שוב, אני צריך להחליט מה, אין לי מה לעשות פה, אני לוקח את הזחל"ם, אני אומר, חבר'ה עולים למעלה, ואנחנו עולים למעלה, ואנחנו מנסים לחפש איפה החטיבה. אני יודע שצריך להגיע לאל על, אנחנו נוסעים, בסוף כשאנחנו מגיעים לאל על, אני מוצא טנקים שרמנים שעומדים בצד הכביש, תקועים חלק, כמה מהם נפגעו, אבל רובם היו על תקלות מכניות. כל הנסיעה הזאת מאליקים עד לשם, וחלק בלי דלק, הם נזכרו בלי דלק, לא, בלגן זה. אני שואל איפה המח"ט? אומרים לי, קדימה, סע קדימה. טוב, אני נוסע קדימה, אני עובר בערך בקילומטר צפונית כבר לאל על, ואז אני פוגש על הכביש את שני הזחל"מים של החפ"ק, את המח"ט ואת מפקד הסיוע החטיבתי, ואני מגיע לשם, ואז אני יורד מהזחל"ם, עולה לזחל"ם של המח"ט, ואני אומר לו, מוטקה, אני פה, אין שם מה לעשות לנו. הוא אומר לי, טוב מאוד שהגעת, אני שואל אותו מה קורה, אז הוא מספר לי שבעצם שהוא הגיע, כבר היה שם גדוד שוט, שהגיע בגיוס מהיר, והיה שם מג"ד, זה בחור בשם יוסי אמיר מקיבוץ מזרע, ויש לנו את הגדוד שוט הזה, עכשיו שהוא ת"פ שלנו, ויש לנו את גדוד השרמן שלנו, זאת אומרת, עכשיו... שיוסי אמיר זה תחת 179, בעובדה 210. נכון, גלעד שריד. כן. אוקיי, ועכשיו עומדים, אני שואל אותו איפה, זה אומר, אני לא יודע אפילו איפה הטנקים, אני יודע שאלה פרוסים פה, הגדוד של בנצי, זה השרמני, הוא פרוס פה ממזרח, ויוסי אמיר, רוב הטנקים שלו נמצא פה במערב, איפה מבחינת זה... אין לי מושג. מפות יש לך? מפות יש לך? משקפת? משקפת אין לי. יש לנו מפות. יש לכם מפות. אבל אנחנו כרגע לא... אתם תחת הפגזה? שומעים? לא, כרגע שקט. שקט. משהו בסביבות 9:30-10 בלילה. שקט, אתה לא יודע שום דבר. אתה גם לא יודע מה קרה באותו זמן בין שבת לראשון. אתה לא יודע. עם כל 188, אין לך מושג מה שקורה. אין לי שום מושג. אני יודע שאנחנו עומדים פה, הוא אומר לי, מוטקה אומר לי, אנחנו הגענו לפני החודש. אתה גם לא שמעת ברדיו במשהו, באיזה אמצעי, על מה שקורה במדינת ישראל. שום דבר. שום דבר. אנחנו מותקים לגמרי, אין שום לא רדיו ולא כלום. אין לי מושג. כרגע אין לי מושג אפילו איפה הגדודים שלנו עומדים. גם למוטקה אין מושג. הוא אומר לי שבאור האחרון, עוד בסביבות 5:30, משהו כזה, עוד... החלפנו, ירינו, הם יראו עלינו, אנחנו עשינו, ירינו עלינו, ניהול אש, אבל לא, אין לו, ואנחנו עומדים, מחכים
למה? כי באותו זמן, לטנקים שלנו, לא, של כל צה"ל, באותו זמן אין בצה"ל טנקים שיש להם אמצעי ראיית לילה. לא יכולים לראות בלילה. לא יכולים לראות. טנק חייב לשים צלב על המטרה, אם לא, אין לו מה לראות, הוא סתם מבזבז תחמושת. ואת זה אתה לא יכול בלי אמצעי ראיית לילה, שבו אתה תראה את המטרה. אבל לא רואים את זה. המצב של הסורים הוא קצת יותר טוב משלנו, כי להם יש את הזרקורי א' ואת הממירים מהזה, והם כן יכולים, אבל הם גם כן לא כל כך מיומנים בזה. קיצור, שקט. עכשיו שקט, אף אחד לא יורה, ואף אחד לא נעשה שום דבר. ואנחנו עומדים, וככה מדברים, וזה, אז אנחנו שומעים רעש של שרשרות של טנקים, אני לא ברור לי שנוסעים, ויש לנו תחושה שזה מתקרבים אלינו. והמותקום אמר, מי זה הטנקים, שמה זה? ואני אומר לו, זה טנקים רוסיים, זה טנק רוסי. שואלתי איך אתה יודע, אני אמרתי, לפי הרעש של המזגון, של השרשרות. יש לשרשרות של הטנקים הרוסיים יש רעש מיוחד, כי המזגון שלהם הוא שונה. וכל הטנקים של המערב, הדגם משתמשים בשני דגמים, או קרדן לויד, או ברח לי השם של הדגם השני, ויקרס, או קרדן לויד. זה שני הדגמים. הדגמים האלה יש להם גלגל תמך למעלה, למטה יש גלגלי מרכוב שהם נוסעים על זך, ולמעלה יש גלגלים כאלה בוגיס קטנים שהם מחזיקים את השרשרת שהיא טיסה, שזה... לטנקים הרוסיים, המזגון שלהם זה דגם של קריסטי. המזגון קריסטי אין לו גלגלי תמך למעלה, וזה לקח שלהם ממלחמת העולם השנייה, כי שם הם נלחמו בחורף ונסעו בשלג ונסעו בבוץ, והזחלים היו, כשהם נוסעים בבוץ, הם נוסעים בבוץ, ואז הם מתמלאים והם נתפסים. ברגע שהם הורידו את הגלגלי מרכוב, זאת אומרת, בנו את הדגם הזה של הקריסטי, אז הזחל, כשהוא עובד למעלה, אז הוא כל הזמן הולך ככה, הוא עושה רעש כזה, הוא מתנער, מוריד את הבוץ, ויש לו רעש כזה מכוער, משהו, זה זחל של טנק רוסי. ואנחנו עומדים ומחכים, והרעש הולך ומתגבר, הוא מתקרב אלינו, ואנחנו לא רואים עוד כלום. SLS לא היה לכם? כי היה תקופה שהיה SLS. היה אחר כך, את זה בשלב יותר מאוחר במלחמה, התחילו להגיע SLSים כאלה. לא היה כלום, אני אומר, המשקפות לא היו לנו. אז, ובאמת, פתאום אנחנו רואים ככה, במרחק של איזה 40 מטר מאיתנו, והוא מתקרב, והוא נעצר, הכביש פה בינינו, אנחנו עומדים בצל של האקליפטוסים שלא יראו אותנו, כי יש ירח מצד המזרחי של הכביש, והטנק הזה מגיע מצפון לכיוון דרום בצד המערבי של הכביש. המרחק בינינו הוא סדר גודל של 30 מטר, והוא עם הקנה שלו קדימה. עכשיו אנחנו בצד, הוא עם הקנה קדימה, ובדיוק נעצר מולנו. אבל הוא בעצם לא רואה אתכם. אני מניח שהוא לא רואה אותנו. לא רואה אתכם כי הקנה שלו קדימה. כן, הוא קדימה, ואנחנו לא יודעים מי ומה אנחנו לא רואים. אנחנו רואים טנק, אנחנו לא רואים שום דבר, כי בסך הכל לא מזהים יותר פרטים מהדבר הזה. אבל אני אומר למרות כבוד, הוא יסובב את מצודד הזה אלינו, מכניס לנו פגז ומעיף אותנו לכיוונים מטה. עוד לא התחלנו את המלחמה. אבל מה עושים? אין לנו. מה יש לנו? אין לכם כלים. יש לכם 0.5, יש לכם? לא. זה נגמש פיקוד, אין עליו, וכאילו, יש לו מקלע 0.3 שנוכל בזה קדימה, וזהו, ויש לנו את הרובים שלנו. דרך אגב, לא לכולם, לי אפילו אין רובה. אני יצאת למלחמה עם המדים והנעליים, כמו שהגעתי מזה, מכל הבלגן שם, בארגון והכל, לא דאגתי לפני אפילו, לא קסדה ולא חגור ולא נשק ולא כלום, לא משקט, וככה אני יוצא למלחמה. טוב, עכשיו זה רק לעמוד בשקט, מנועים שלנו מדוממים. הוא דרך אגב לא דומה מנוע, המנוע שלו כל הזמן עובד. זה אופייני לטנקים רוסים, אתה לא יודע אם תתחבר, אם תדומם אותו, אתה לא יודע אם הוא יתניע אחרי זה, אז אם הוא כבר עובד, שיעבוד. ואני אומר, טוב, לקראת אור ראשון, אנחנו צריכים לעשות משהו, כי אם יהיה אור ראשון הוא רואה אותנו, עכשיו הוא לא רואה אותנו. וממש בדמדומים שעוד לא לגמרי זה, אני אומר לחבר'ה שלי בנגמ"ש, שימו תכוונו לטנק, אני הולך, לוקח 2 לימונים, אני עולה מאחורה, אני אעלה לו על הסיפון, ואני
אזרוק לו 2 רימונים לתוך הצריח, כי בטוח שיש שם מישהו, הוא הגיע בנסיעה, הוא עומד, ולא ראינו אף אחד לא יוצא ולא נכנס, וזה. ואם תראו תזוזה של מישהו, לא יודעת, תראו. ואיך שאני עולה על הסיפון, הולך מאחור, ואני עולה על הסיפון של הטנק, אז אמיר, אחד מהסמבצים שלי, הוא מלווה אותי עוד מהסדיר, הוא צועק לי, רפי, יש מישהו מתחת לטנק. אז אני אומר לו, הוא עיראקי, יודע ערבית קצת, אמרתי, תקרא לו שיצא מלמטה. והוא אומר, צועק להם בערבית, תצאו למעלה, אחרת אנחנו יורים מתחת לטנק, והם יוצאים מתחת לטנק. 2 אנשים יוצאים, 2 אנשי צוות. איפה עוד 2 אנחנו לא יודעים. זאת אומרת, חסר עדיין נהג וטען, תותחן, אנחנו לא יודעים מי, אבל יכול להיות שהם נשארו עוד בטנק, אנחנו לא יודעים, אפילו לא התקרבנו לשם. והם יוצאים, עם ידיים, והם באים לזה, אני תופס אותם מאחורה, אני מביא אותם לזה. אחד, טנקיסט סדיר, בחור מהם, 20, 19, 13, בחור צעיר. אבל השני, הוא לקח חטיאר, מילואימניק, נראה לנו אחד שהוא יכול להיות אבא שלנו, וזה אחד כזה. אז אני מביא אותו, ואני אומר להם, הבחור הצעיר סתם להשתלט, הוא בטח לא יודע כלום, הוא מביא אותו, אבל זה נראה לי, בואו נחקור אותו, מה קורה. ואני אומר לו, תשאל אותו מה ומי, והוא שותק לו שום דבר, אמרתי, אוקיי, ככה זה לא יהיה, בואו ניקח אותו. אני אומר, בואו אנחנו ניקח אותו, אנחנו לוקחים אותו שם, איזה 50 מטר, מכניסים אותו לתוך תעלה, מושיבים אותו, ואני אומר, זן, תכוון את הנשק ותגיד לו שאין לי זמן לשטויות שלו. אני עצבני גם ככה, או שהוא פותח את הפה, או שאנחנו נפתח לו את הראש. ואז הוא אומר, אוקיי, בסדר, הוא סגן מפקד חטיבה 47, והם חטיבת טנקים, שמובילה את הדיוויזיה. ואני אומר, איפה אתם עומדים? הוא אומר, אנחנו עכשיו עומדים, נתקענו פה, הוא אומר, אני לא יודע איפה הטנקים שלי, אבל אנחנו נתקענו פה כי אנחנו צריכים לרדת לכנרת. והמח"ט כנראה התבלבל, אז הוא נסע עם גדוד לכיוון קובת קרה. אז אנחנו עכשיו מחכים שהוא יחזור, ואז בבוקר זה. טוב, הוא קושים אותו, שולחים, שמים לו פתק פה, זה, אנחנו אומרים, זה, מבקשים ממנו את הפרטים, רושמים את זה, שולחים אותו למודיעין בפיקוד עם ג'יפ, עיניים קשורות והכל, והוא, דרך אגב, זה הקצין הכי בכיר של חילות היבשה, סורים שנפל בשבי במלחמה. אבל בבוקר, כשמתחיל, אז אנחנו מיד מתחילים בחזרה לנהל אש. ההחלטה לשלוח את הגדוד הראשון לצומת למיצר אל על הייתה החלטה מאוד נכונה. מיצר אל על הוא תחום מצד מערב בנחל דליות, מצד מזרח ברוקד, וכל המרחק שמאפשר בכלל מעבר הוא בערך 1,600 מטר. זאת אומרת, זה 1,600. אז ב-1,600 מטר גדוד טנקים, 2 גדוד טנקים יכולים לעצור לא לאורך זמן, אבל זה מקום שאתה יכול, הם לא יכולים לעקוף אותך, ואתה יכול לנהל אש, אבל באותה מידה שאתה עומד וקל לך לעצור, קשה מאוד לצאת מזה. ואנחנו מתחילים לנהל איתם אש וזה, אבל אנחנו לא מצליחים לצאת וכמויות של טנקים, באות מולנו כמויות של טנקים, איך אני אומר לכם, אנחנו כל האימונים היינו יורים על חביות. פה פתאום החביות הן לא רק יורות עליך בחזרה, אלא גם נוסעות, ואתה, כמות כזאת של חביות, מאיפה הם הביאו את כל ה... אבל אתה בעצם על זחלן, ואתה בעצם חשוף לחלוטין. אני עומד על הזחלן, והטנקים נמצאים... הם קדימה. מהצדדים של... לא, אנחנו עומדים בקו בין הטנקים ויורים. כן, אבל אנחנו מנהלים איתם אש, ואני אומר, אנחנו חייבים איכשהו לצאת קדימה, כי התחמושת תיגמר לנו, בסך הכל אנחנו אומנם תופסים את כל המרחב עם השני גדודים האלה, שהם כרגע מונים סדר גודל של נניח 50 טנקים, אבל
תחמושת של 50 טנקים זה לא תחמושת של דיוויזיה שתגיע אנחנו נגמור את התחמושת מול הטנקים הראשונים, ואז יבואו הטנקים הראשונים. לא, ואין לנו מאחורה, לא מכליות ולא מעשה התחמושת ולא כלום. אבל לאט לאט, בעיקר הגדוד של, גדוד השרמן של בן ציפדן, הוא בחור בשם, אחד המ"פים, עוזי קרן, מגב. הוא מצליח איכשהו למשוך מזרחה ולרדת לשיפולים של הרוקד ולעלות להם באגף, ומתחיל לראות עליהם מהאגף, ואז הם מתחילים לזוז, ואז אלישע שפירא, שהוא המ"פ השני, בין השופט, יוצא כאילו למין הסתערות קצרה כזאת עם הפלוגה שלו, אבל הוא מיד חוטף פגז והוא נפצע, די חמור, והוא מפונה לבית החולים, אבל אנחנו מצליחים, כן, הם מתחילים להתחיל לאט לאט לנוע טיפה אחורה, וככה כל יום שני בבוקר, כל יום שני עד הצהריים, אנחנו מצליחים לדחוף אותם אחורה כמעט עד לרמת מגשימים. אנחנו עוברים את המאגר חיטל, שזה היה בסיס, שם הם עמדו כל הטנקים בעיקר אחרי הסוללות שלו והכל. ואז אנחנו מקבלים ידיעה שאוגדה של מוסא פלד. 146. מגיע בעוף שלנו, אנחנו נעבור ת"פ אליהם, והוא עכשיו זה, והוא מגיע עם האוגדה שלו, ואנחנו עוד לא יודעים מי זה האוגדה שלו, אנחנו יודעים שזה חטיבה 405, חטיבת טנקים 405. כבר שוט קל, הם כבר שוט קל. הם כבר שוט קל לדעתי, של מוסא. כן, יכול להיות, אבל זה... כמו ש-210, זה כולם שוט קל. אנחנו היינו שוט קל. אני הייתי בגצ"ר 134, היינו בתוך השטח הזה והיינו עם שוט קל. כן. לא, לגצ"ר היה שוט קל, אבל בחטיבה של אורי אור, למשל, זה היו שוט... מטאורים? מטאורים? היה שוט מטאור, זה בוודאות. נכון, נכון, אתה צודק. אבל חלק עוד מהטנקים עוד היו שוט מטאור. אבל הוא בא עם חטיבה 405, עם יוסי פלד, וחטיבה 4 של פפר, שהיה לו גדוד שרמן כמו הגדוד שלנו. אין לו גדוד אחד שרמן, זה בעצם הכוח שהוא מגיע איתו. וכשאנחנו מגיעים פחות או יותר לאזור רמת מגשימים, אז הוא נותן לנו פקודה לפנות שמאלה ולהתחיל לתאר את השטח לכיוון קובת קארה, כדי לראות באמת שהאלה מחטיבה 47 שהם עשו, ושיוסי פלד יעבור דרכנו והוא ימשיך קדימה לכיוון תל פארס. לפני זה עוד איזושהי יחידה מצליחה לעלות תל סאקי. תל סאקי, להוציא משם את לחלץ את הנפגעים. לחלץ את הנפגעים, את החיילים שלנו. אנחנו מנחיתים שני מסוקים שם על יד זה, הם מגיעים לשם, הם מפנים אותם, ואנחנו פונים שמאלה ומתחילים לנסוע לכיוון איפה שהיום היישוב יונתן, לאזור הזה, ושם אנחנו עושים חניון לילה, יש לילה, אנחנו נעצרים, עושים חניון לילה, בבוקר אנחנו מקבלים פקודה להמשיך בתנועה צפונה לכיוון חושניה ולתאר את חושניה. לתאר זה... זה היום השלישי כבר. זה היום השלישי. זה יום... 8 לחודש, 8 לאוקטובר. כן. יום רביעי... יום קשה מאוד בסיני. כן. במונחים של הצבא לטהר, זה אומר שאין שם הרבה צבא, רק פשוט לעשות, אם יש צבא וזה צריך לכבוש. לטהר זה אומר שהשטח הזה רק מוחזק, הוא לא... זה לטהר את חושניה, בסדר. אנחנו עוברים דרך קיבוץ קשור, שהוא נטוש כולו ושרוף והכל. יש שם פתאום רץ אלינו איזה אזרח, אם היה צועק לא לראות, איזה בחור. מי הוא? הוא אומר, הוא הרפתן פה של הקיבוץ, הוא נשאר עם הפרות. כולם עזבו, הכל ריק, היו פה בלילה ולקחו את מה שלקחו ושרפו את מה ששרפו, והוא, איפה אתה? הוא אומר, אני התחבאתי ברפת בין הפרות. טוב, תחזור לאבטר שלא זה, וכדאי שתסתלק מפה, כי זה לא שוטרים וגנבים, ואנחנו מתחילים לנסוע, אנחנו מגיעים לפני חושניה, לפני ציר הנפט. ציר הנפט, כל הצד הצפון-מזרחי שלו, יש שם סוללות עפר של בולדרים, שעשו, כשפינו לעשות את הכביש, אז עשו סוללות של בולדרים, ויש רק מעבר צר של 3 מטר, פחות או יותר,
מול הכביש שיורד מציר הנפט לגשור. קיבוץ גשור נמצא מדרומה, מרחק של איזה קילומטר, 200, משהו כזה, וממול יש פרצה בסוללה, ויש שם דרך אבנים כזאת שעולה צפונה לכיוון קושניה. ואנחנו מגיעים לשם, ואז אנחנו רואים בעצם שאי אפשר לבוא רק דרך הפרצה הזאת. אז אנחנו אומרים לבנצי שבתלבולת של מעבר הכרחי, שאומר חיפוי רחוק, חיפוי קרוב, ופלוגה ראשונה עוברת, שיעבור את הסוללה, יתפוס עמדות מצפון לציר הנפט, ואז תעבור הפלוגה השנייה והשלישית, וככה אנחנו נעביר את כל הגדוד, ואחרי זה את הגדוד השני, ונמשיך להתקדם לאט לאט לכיוון חושניה, נראה מה קורה שם. תגיד לי, בהערת ביניים, בנצי פדן הוא ממשמר העמק? מעין כרמל. מעין כרמל. כן. אוקיי. בנצי פדן הוא מעין כרמל. נדב פדן, זה שעכשיו אלוף פיקוד מרכז, סיים את התפקיד, זה הבן שלו. בנצי נפטר ממחלה קשה לפני כמה שנים טובות. טוב, אז הוא מעלה פלוגה לחיפוי רחוק, פלוגה לחיפוי קרוב, ופלוגת טנקים אחת עוברת במעבר. היא עוברת במעבר, בדרך כלל תרגול של מעבר אתה עובר במעבר ופונה מיד או ימינה או שמאלה, לא חשוב, מצודד קנים לשעה 9, פונה ימינה, וכש5 טנקים מעבר לסוללה כבר וזה, פתאום נפתחים שערי גיהנום. נפתחת אש של טנקים, 10 טנקים, לא דבר כזה, 10 טנקים, אבל גם 10 טילי סאגר מתחילים לעוף. אתה יודע, אנחנו היינו עושים את האימונים, אמרתי לך שכשהתגייסנו איתך על ה-SS10, מעיפים טיל 1, 2, ובכלל כל הזה, אתה רואה פתאום, זה נראה לך כמו זה להקה של ציפורי טרף, ככה טסה אליך, כי הסאגרים הם טסים לאט, אתה רואה אותם, עושים לב שהם רעש כזה, וכל אחד גורם אחריו כבל כזה שדרכו עוברים הפקודות של הניהוג, וזה ישר לכיוון, וזה לא לוקח יותר מ-30-40 שניות, כל 5 הטנקים נדלקים. הכל נדלקים, ואנשי הצוות קופצים מהטנק, חלקם הבגדים שלהם בוערים כשהם קופצים וזה, ובסופו של דבר הם תופסים מחסה חלק מאחרי הטנקים, חלק מצליח לעבור את הסוללה של הבולדרים, להסתתר בין הבולדרים, ויורים אש וארטילריה מכל הכיוונים על כל הזה, ואני מיד באופן אינסטינקטיבי, אין לי חיילים לפקד עליהם, אז אני מפקד על עצמי, אני אומר לנהג, תתקדם, אנחנו רוצים לשם לראות מה קורה שם. ואנחנו מגיעים עם הזחל"ם עד למעבר הזה, עומדים 10 מטר לפניו וזה, וצועקים לטנקיסטים מה זה, ואז מתחילים להופיע כאן, ואומרים לשם פרדים ככה וככה וככה, אז אנחנו תביאו את הפצועים קשה אלינו, אנחנו נפנה אותם מהזחל"ם, ואחרים שילכו אחורה לכיוון הגשור. וכשאנחנו עומדים שם ומדברים איתם, אז עין קצין קשר, קראו לו מוטי, פתאום צורח, חוטף איזה חתיכת רסיס כזה בגב, נופל שם הזה, אז אנחנו מוסיפים את רשימת הפצועים, ואנחנו מעלים על הזחל"ם איזה 6-7 חבר'ה, כולנו יושבים ככה, אתה יודע, מעלה על זה, ואנחנו נוסעים אחורה, מגיעים איפה שעומד החפ"ק שלנו, שהוא בערך 300 מטר אחורה, ואני אומר לזמיר, לקצין, לסמל מבצעים שלי, תיסע על התאגד, יש באזור גשור, נפרס תאגד, תיקח אותם לשם ותחזור. ואני יורד, אני עולה בינתיים לנגמה של, לזחל"ם של מודקה, של המח"ט, אוקיי, מה עושים עכשיו? אז אומרים, אוקיי, כאן יש, קודם כל עכשיו ברור לנו פתאום שיש שם כוח ענק, זאת אומרת, כוח גדול מאוד. שהוא בחושניה או קצת יותר רחוק מחושניה? הוא יושב ככה, סדר גודל הערכה שלנו של שני גדודי טנקים לפחות, פרוס על הרכס שיורד, מחושניה יש רכס שיורד לכיוון משטה, שהוא מהווה עמדות אש מצוינות, זה בערך טווח של 1200 מהנקודה של הזה. הרבה מאוד אש טנקים נורית עלינו מתוך השטח הנמוך דווקא, אנחנו לא מזהים איפה, אנחנו רואים כל פעם עולה איזה טנק ויורה עלינו, ואנחנו לא כל כך מזהים בדיוק, ורוב טילי הנ"ט נורים עלינו ממקום שנקרא
כף שנמצא בין תל טליה. תל טליה זה התל שנמצא מעל מושב קשת של היום. מושב קשת, ותל קורום נמצא מצפון לו, בטווח של איזה 500 מטר, ויש ביניהם כזה עוקף. ומאזור הזה יורים. יורים, טילי נונטט, הכל נונטט של... סגרים. טילי סגרים יורים עלינו בזה. ויורים, אנחנו לא מסתכלים, מנסים להבין את העניין, ואז מוטקה אומר, טוב, לא צריך לראות, לעשות את זה בצורה יותר מסודרת, יש פה יותר כוח, ואז הוא אומר, אוקיי, אז יוסי אמיר, גדוד ששות, אתם תהיו מצד ימין של הכביש, בנצי, אתה תעבור לצד שמאל של הכביש, צד מערב של הכביש, זה מצד מזרח של הכביש, שהולך בין ציר הנפט לגשור, ואנחנו נעשה עכשיו התקפה מתואמת, ביחד, ניכנס ביחד ונפתח באש ונתחיל זה. טוב, בנצי לוקח את הזחלם שלו שעמד מצד מזרח של הכביש, עובר את הכביש, נוסע לאחרינו, ובמרחק של בערך 50 מטר הוא רק עובר את הכביש, פתאום פיצוץ, הנגמה שלו עלה על מוקש, ונשרף, ובנצי נפצע, כל האחרים במצב כזה או אחר, אבל בנצי נפצע הכי קשה בעיקר מרסיסים, הם מפנים אותו לתא הגג, ואנחנו אומרים, רגע, עצור, קודם כל יהודה ארזי. יהודה ארזי הוא הסמג"ד של בני, הסמג"ד של יוסי? לא. של בנצי? של בנצי, כן. הוא היה סמג"ד של בנצי, הוא תופס פיקוד, אבל אנחנו אומרים, רגע, תעצרו, זה משהו לא... זה נראה פה יותר מדי מורכב בשביל לעבור, ואני צריך לעבור את המעבר הזה, ורק לעבור את המעבר הזה, אני אומר למות כזה, ייקח לנו חצי שעה פה, כל טנק שיעבור, הם ישחילו, זה כמו בלונה פארק. צריך למצוא משהו אחר. ואז אני אומר לו, תשמע, נראה לי שהכי טוב שניקח את גדוד השרמן, עם יהודה, שהם יעשו איגוף גדול, איגוף ימני גדול, ועברו את ציר הנפט מאחורי תל טליה. זאת אומרת שלא הסגרים ולא הטנקים לא יראו אותם. השלב הזה, שהוא השלב הכי קריטי, לעבור את ציר הנפט, את הסוללות שם, הם יעשו כשלא יורים עליהם. הטילריה או כל זה, הם יוכלו לראות, אבל הם לא יכולים בכינון ישיר. וכשהוא, כל הגדוד יהיה שם, אז נצא להתקפה, הוא ייכנס מצד ימין. הוא ידפוק אותם מהאגף. ידפוק אותם מימין, ובשלב הזה יוסי יעבור עם הגדוד שלו במעבר, ואנחנו נסתער על חושניה. טוב, הוא נראה, כן, ודני הקמן, דני לוז הקמן אומר, כן, זה נראה לי כרגע הדבר הכי גמי שאפשר לעשות, והוא מתקשר למפקד האוגדה, פלוס הפלד, ואומר לו, תשמע, אנחנו עשינו פה תוכנית, אנחנו הולכים לתקוף אותם ככה וככה וככה וככה, ועונה לו אברהם רותם, סגן מפקד האוגדה. אומר לו, מוטקה, עצור, אתם לא עושים שום התקפה, זה לא נראה לי התקפה שאתם רוצים לעשות, צריך לחכות, קודם כל נחכה, יבואו מטוסים, ידפקו את התקפה, את חושניה וזה, ואחר כך נדבר. שעה 2 כבר. ואני מסתכל, מה זאת אומרת, אתה אומר שזה הרעיון הוא לא, התקפה לא טובה, שהתוכנית לא טובה, מאיפה אתה יודע את זה? איפה אתה נמצא בכלל? לא, אני אומר את זה לעצמי, ואני אומר למוטקה, עזוב, תגיד לו שזה מה שעושים. מוטקה אומר, אבל הוא אומר שהתעצבנתי, לקחתי את המערכת יד הזאת של המכשיר קשר, ואני אומר לו 41 זה סגן מפקד אוגדה. 41 כאן המברג, אנחנו נמצאים פה עם העיניים על המטרות, והפקודה שאתה מכיר אותה מהגייס, המפקד שנמצא עם העיניים על המטרות הוא זה שיחליט. אני לא יודע איפה אתה נמצא, אבל זה התוכנית הכי טובה וצריך לעשות אותה מיד. עוד מעט תהיה חושך, הלך לנו עוד יום והשד יודע מה עוד הלך לנו. זה נהיה קצת שקט, כי בכל זאת זה חוצפה, סרן פתאום צועק על איזה אלוף משנה ואז הוא אומר, אוקיי, בסדר, תעשו את זה, אבל בזהירות. טוב, אוקיי, יאללה. באמת באותו רגע מופיעים שני סקייוקים, יורדים על חושניה. בגיחה הראשונה שהם יורדים מאוד נמוך. אחד מהסקייוקים נפגע, אבל הוא מצליח לאסוף קצת גובה, ומאחר והם באים מצד מזרח, והם טסים כיוון מערב, הוא מגיע מעל עמק החולה, ושם הוא
לפחות הוא צונח בשטחנו, והשני חוזר. ואז אנחנו, ויהודה בינתיים מתחיל לנסוע עם הגדוד, מתחיל גם כל האיגוף הזה והכל, זה לפחות חצי שעה כמעט נסיעה עד שהוא מגיע, ואנחנו עוקבים. תוך כדי זה אני בינתיים עד שכל הזה, אני קופץ לראות מה עם בנצי, כי... אז הוא כבר חבוש וזה, אבל הוא אומר, בוא, אני אסע איתך, והוא נוסע ועולה לזחלם של המח"ט, הוא עומד על הזחלם של המח"ט כדי לזה, ואנחנו עומדים ואנחנו רואים ביהודה, ברגע שגדוד השרמן עובר, פקודו של יהודה עובר את הסוללה עם זה, הוא מתחיל להתיישר, זאת אומרת, הם מתיישרים לכיוון התקפה, לכיוון, הם עומדים עוד מעט לצאת מעבר לטלטליה, ואז הוא התגלה לטנקים ולנוטטים ולכל החוללות האלה. ואז אני אומר למוטקה, יאללה, עכשיו תן פקודה, יאללה. והוא נותן פקודה ליוסי לצאת ולהסתער. ולמרות שיוסי עומד קרוב מאוד אלינו, איזה 40-50 מטר, עם הטנק שאנחנו רואים אותו, כנראה יש לו איזו תקלת קשר, אני לא יודע בדיוק מה, כי הוא יורד לתוך הצריח, אנחנו לא שומעים ברשת הגדודית, אנחנו מזינים ברשת הגדודית, לא שומעים שם פקודות ולא כלום, אבל הם לא זזים, ויהודה מסתער, כי נתן פקודה לצאת להסתער, הוא כבר מתחיל לנסוע. ואני צועק על מוטקה, תן לו פקודה, הוא חייב לזוז, אחרת שם הם ישחטו אותם. הוא שוב נותן לו פקודה, לא קרה כלום, הוא עושה לי, אני נמצא על זחלם שלי, עומד על ידו, אבל לא על הזחלם שלו. אנחנו בצעקות, אנחנו מדברים. והוא עושה לי ככה. טוב, אז אני אומר לו, אני נוסע קדימה. אני נכנס לרשת של הגדוד, מעביר היינו על הרשת שלי, נכנס קדימה ואני אומר להם, אני נוסע למעבר, לסמן לכם את המעבר, תיסעו אחריי ותיכנסו פנימה ואנחנו מסתערים. ואני נוסע עם הזחלם ונעמד באמצע המעבר, איפה שקודם בבוקר הטנקים נדפקו. ואני אומר שם, ואני דגלי מסמן להם את המקום של המעבר. ואני מסתכל, ולאט לאט אני רואה, הטנקים מתחילים, לאט לאט הם מתחילים לזוז, ויוסי נותן להם עכשיו פקודות, והם מתחילים לנסוע, אומרים, סעו למעבר איפה שמסמנים לכם עם הדגל וזה, ואנחנו מתחילים להתקדם. הנסיעה שלהם זה נראה כל כך איטי, למרות שהטווח הוא כולו זה משהו כמו 200-250 מטר שהם היו בסך הכל אחרינו, אבל בסופו של דבר הם מגיעים לשם, והוא מגיע, הטנק הראשון שמגיע, אז הוא אומר לי, זה אומר, תפנה את המעבר, כי אי אפשר, אני עומד באמצע המעבר, אני סותם את המעבר. עכשיו, אני כבר לא יכול לנסוע אחורה, כי הוא כבר עומד אחריי. אז אין ברירה, אני אומר לנהג, סע קדימה, הוא אומר לי, איזה סע קדימה? אנחנו ראשונים פה, אמרתי לו, סע קדימה, נותן לו בעיטה בגב, הוא מזנק כזה, זה עם קלאץ', אתה יודע, זה, והוא מתחיל לנסוע, ואז כל הטנקים מתחילים להיכנס אחד אחרי השני, והגדוד של יהודה, אני רואה אותו כבר מופיע מצד מזרח, והם כבר יורים, כולם יורים כמו מטורפים. זה לא שיש סיכוי שאתה תפגע עם האבנים, עם צורת הקרקע ברמת הגולן, עם המעצבים של השרמן, זה לא הטנקים של היום, סיכוי שתפגע. מספיק שאתה רואה לצד שני וזה פוגע על יד, זה גם מוריד להם קצת את הראש. כמובן, כן. זהו, והטילי סאגרים עפים עליהם, טילי סאגרים ונוחתים לנו, אז הסאגרים עוברים עלינו, זנדל כל פעם צועק לי, רפי תתכופף, זה היה ישר עלינו. כי זה מגיע, זה אומר, זה 1.5 מטר מעלינו, אבל זה משאיר לנו עשרות של כבלים כאלה על זה, צריך להזיז זה, כי אתה לא יכול... בקיצור, אבל אנחנו ממשיכים לנסוע, והם נוסעים כל הזמן, נוסעים, והם נוסעים יחד איתנו, והם מיישרים קו, ואז זנדל אומר לי, רפי, אני אומר לו, טוב, אני אומר לנהג, תעצור, שהם יעברו קדימה, כי הם יורים גם מאחורינו, אני כבר לא ברור לי מי ידפוק אותנו עם הטנקים שיורים עלינו, או הטנקים מאחורינו שיורים על הזה, אז אני נעצר כדי לתת להם לעבור, אז כולם נעצרים. אז אני אומר לסיסה, וככה אנחנו נוסעים לזה. וכשאנחנו ממשיכים להתקדם, עכשיו ברור לנו פתאום מאיפה היו הטנקים שיורים מלמטה, יש שם מלא ודיות כאלה. בעומק לא גדול, רק ערוצים כאלה שטנק T55 מסתתר שם, אתה לא רואה אותו, ואז הוא יוצא קדימה. מופיע לך פתאום בטווח של 30 מטר, 20 מטר מופיע מולך טנק. אבל מאחר והם למטה, והם לא יודעים בדיוק איפה, הם עולים למעלה, ועד שהם מתיישרים, ועד שהם מזהים איפה אנחנו שנמצאים למעלה, אנחנו רואים אותם לפני זה. הבעיה היא שאני נוסע עכשיו בין הטנקים, אתה
אין לי את הרשת הפלוגתית, אני גם לא יודע איזה פלוגה זאת, אז אני לא יכול להגיד לאיזה טנק, אני יודע, 3א, 3ב, אין לך איך לתת לו פקודה, תגיד לי, יש פה טנק. אז אני קופץ מהזחל"ם, ואני רץ, מוציא טלפון אחורי, ואני אומר לו, קח תותח שמאלה, עוצר, אש, אני אומר, טווח 0, אש, מעיף פגז, פוגע באדמה לפני הטנקים, אבל הם מיד כמובן קופצים מהטנק ומתחילים לברוח, אז לפחות הטנק הזה יצא מהמשחק, וכך אנחנו מתקדמים איזה 200 מטר, וכל פעם אני רץ מטנק לטנק, כדי קודם כל שלא ידרסו אותי, לראות שלא זה. יש לנו מסוים איזה טנק שלנו חוטף פגז באדמה מתחת לגחון, וזה מעיף את כל הטנק, והוא נעצר ונכבה, וכל הצוות קופץ, אני תופס את המתק, אני מנהל אותו, אני אומר, לא קרה כלום, תלו לטנק, חוזרים לטנק, וככה כל ה-200 מטר האלה, 40 דקות אני חושב, זה נראה לנו... אבל לאט לאט אנחנו מתקדמים, ואנחנו מתקדמים, ואנחנו יורים ומתקדמים, יורים ומתקדמים. אנחנו מגיעים לכביש של חושניה, פונים ימינה ונכנסים לתוך הכפר. כשאנחנו נכנסים לתוך הכפר, אז אנחנו רואים הם חשבו שאנחנו נגיע מהצד השני. יכול להיות שהם ראו את האיגוף של גדוד השרמן, אז הם חשבו שאנחנו באים מצד מזרח של טלטליה. או כן או שלא, אני לא בטוח, אבל כל הטנקים עומדים בתוך המבנים עם התותח בחלון, הבתים שם הם הרוסים, כי צה"ל השתמש בכפר הזה לאימונים של לחימה בשטח בנוי, אבל הקיר החזיתי והחלון וקיר בצד יש, הם נכנסו בקיר, והם מוציאים את התותח דרך הקנה, אבל אנחנו באים עכשיו מצד ימין של... הם לא יכולים לצודד, כי הטנק עומד, מה שמגביל אותו זה החלון. אנחנו דופקים פגזים לתוך המבנה והטנקים נדלקים, וככה אנחנו עוברים ומגיעים לצד השני של הכפר, ואנחנו אומרים, אנחנו לא יכולים להישאר פה בתוך הכפר, זה נראה מהומת אלוהים. עשרות של כלי רקם ורכב וחיילים, עשרות, ואנחנו אומרים, בואו נצא קודם מהכפר שלנו, שאנחנו לא יכולים. אנחנו לא חירניקים שיודעים להילחם בטווח 0, ואנחנו יוצאים מהכפר לצד השני, ונהיה חושך, מתחיל להיות כבר דמדומים, אנחנו כבר השעה כבר 6:30, 7, משהו כזה, אני מעריך, שכבר, בכל אופן, כבר, אתה רואה עוד בטווח של 50, 100 מטר, אבל לא יותר, זה כבר, וצריך להתארגן, אז מודקה אומר, אוקיי, נעשה פה איזה חניון בינתיים מנהלתי, בשביל זה גדוד השרמן יעמוד מדרום לכביש, גדוד השוק מצפון לכביש, אנחנו עומדים בתוך השיירה של השרמנים, עם הזחל"ם שלי אני עומד בתוך השיירה של השרמנים, ואנחנו מסתכלים, פתאום אנחנו רואים שמתוך הכפר יוצאות איזה 10-12 משאיות נוסעות, והן נוסעות על הכביש, הם באים מאחורינו עכשיו, כי אנחנו כבר יצאנו מהם, שם, מה זה יכול להיות שהדרגים שלנו כבר הגיעו, וזה לא יכול להיות, הם מסתכלים, כשמתקרבים, כבר כמעט חושך, אנחנו מזהים שזה זילים, אז אני אומר, חבר'ה, זה זילים, חכו, לא לראות, והם נכנסים בין שתי זירות הטנקים שלנו, ונעמדים. על כל אחת מהמשאיות, 30, 20 חיילים, מלא חיילים. הם בטוחים שאתם הטנקים שלהם. והם חושבים שאנחנו טנקים סורים, כן, בחושך, הם לא יודעים. זה הסתבר שזה היה אגד נ"מ, זה היה יותר מאוחר. אז הם בכלל, הם לא טנקיסטים, הם לא יודעים, והם עומדים עכשיו בינינו. עכשיו אני אומר לחבר'ה שלנו, תגיד לחבר'ה לא לראות, כי אנחנו נראה אחד על השני, אנחנו עם שתי שדרות טנקים פה, והם באמצע. אבל מישהו היה בכל זאת, איבד את העצבים, פתח מצרור עם הנשק, עם העוזי שלו, לכן מאיתנו עוד היו עוזים שם בזה, ואז מתחילה מהומת אלוהים. הם פתאום מבינים שזה הסיפור, והם מתחילים לקפוץ מהמשאיות. חלק קופצים מהמשאיות כדי לברוח, חלק קופצים על הטנקים. הם בטווח של חצי מטר, הם קופצים פשוט על הטנקים. אני לא חושב שהם באו כדי זה, הם פשוט אמרו, הטנקים לא יראו בנו, אנחנו ניכנע בזה. והחבר'ה שלנו גם לא יודעים לראות, לשים לו את הקנה לראש, אז הם דופקים עם הכתות על יש לטנקים, יש על הצריח כאלה ידיות שיכול לאחד, על הידיים שלהם שהם יעזבו. בקיצור, מהומת אלוהים. אבל בעצם, זאת אומרת, כבר לא היו במדפים סגורים בכלל. לא, מדפים פתוחים. כי היו לקראת חניון לילה. כן, חושך. וואו. אבל אני אומר,
אין, אני חייב להזיז את המשאית הראשונה, שאם היא לא תיסע, הם יעמדו פה, זה לא. אני קופץ מהזחל"ם ואני רץ שהיה מגיע למשאית הראשונה, פותח את הקבינה בצד של זה, של אין נהג, אתה יודע, נותן לו ירייה וצועק לו, סע. אז הוא מתחיל לנסוע, עכשיו הוא כבר נמצא, אנחנו עכשיו נמצאים לפני הטנק הראשון שלנו, כבר במרחק של איזה 5 מטר, ואיך שהוא יוצא בזה, הטנק שעומד מאחוריי, טנק שרמן, נותן פגז, למזלי הוא היה מהקרב, אז היה לו פגז חש בתוך הקנה, ולא נפיץ או מאיך, לא חלול או מאיך שהיה... ופגז חש זה כולו חתיכת גוש פלדה שלא מתפוצץ, אלא הוא חדירה קינטית. הוא נכנס בכביש ככה, 1.5 מטר ממני, ואני עף באוויר, אני מרגיש שאני עף באוויר, ונופל על הארץ, ושקט מוחלט, אני לא רואה כלום, אני לא שומע כלום, אני לא יודע איזה, אבל יש לי תחושה זאת אומרת שאני מרגיש לעצמי שאני יודע שלא, אני יודע, הייתי פה, התעלפתי או משהו, ואני מנסה לקום, אני לא מצליח לקום, אני לא זה, אבל אני אומר, תכף הטנקים יתחילו לנסוע, ידרסו אותי פה בכלל, ואז איכשהו אני מצליח לקום, אבל בגלל האבק, מהירי והרעש וכל הזה, אני לא רואה כלום. אני הולך לאט לאט, אני יודע פחות לזה, עד שאני מגיע, אני מרגיש את הזחל של השרמן, אני מתכופף מתחת למה שאני חושב שיכול להיות שיש לו קנה, עובר לצד השני של הזה, ועומד כמה שניות ככה כדי להתאושש, לראות זהות וזה, ומתחיל ללכת, והמסעיות כמובן כולם, כמו שחשבתי, אחרי שהראשון נסע, כולם נוסעים, אבל כל השטח מלא אבל המסעיות נסעו כאילו לכיוון ישראל בעצם. לא, הפוך, לא, הם נוסעים מזרחה, לכיוון תל עזה. כן, הם נוסעים מזרחה, הם נוסעים... הם באו ממערב. הם באו ממערב, הבנתי. הם נסעו מזרחה. בסוף אני מגיע לזחל"ם, אני עולה על הזחל"ם, ומודקה אומר לי, הוא נמצא זחל"ם, הוא אומר, חייבים לזוז מפה, כי אני אומר למפקד הסיוע החטיבתי שלנו, שהוא איש מילואים, פרופסור אלונן סגינר, הוא היה ראש הפקולטה לאווירונאוטיקה בטכניון, פרופסור. אני אומר לו, תגיד, אפשר את הארטילריה הזאת, זה פה יורד גשם, אפשר לעצור, הוא אומר, אני כבר ביקשתי איזו מטרת סוללה, אני חושב שהקטק שלהם יושב בתל פזרה, תכף נראה אם זה יעזור, ובאמת אחרי 5 דקות העסק נרגע, ואנחנו אומרים, יאללה, מתחילים לזוז, קודם כל מתחילים לזוז. ומה המצב הבריאות שלך? מה אתה רואה? אתה מתחיל לראות כבר? אני כבר רואה, כן, אני רואה... אתה בסדר, אתה בעצם לא נפצעת, אתה פשוט... לא נפצעתי, חטפתי בומבה פשוט. חטפת בומבה. הדף, גם אתה אומר 1.5 מטר מהיציאה של קדח הקנה, והפגז בארץ וכל הזה, אני מרגיש שאני בסדר, אני אומר לזמיר, תזכור את החבר'ה שלנו, אנחנו מתחילים לזוז, תראה שכולם איתנו פה, אני יודע, אולי מה זה. אנחנו היינו 6 חבר'ה, בסך הכל בזחל"ם, או 6 או 7, אני לא זוכר, ואז הוא אומר לי, אנחנו 7. או, זמיר, תתאושש, עזוב, אז אנחנו צריכים עכשיו, תספור שוב. חוזר, הוא אומר, אנחנו 7. סורי. אני אומר, היה לנו קצין משק קשר, יגאל, אני אומר, יגאל, תספור אותך, ואני אומר, זמיר עוד לא התאושש לגמרי, זה הוא סופר, הוא אומר לי, רפי, אנחנו 7. 7, אני מתעצבן, אני מסתכל. אני רואה חייל סורי יושב לנו בתוך הזחל"ם. יושב, כולם כמובן. עכשיו, אני בטוח שגם הם ראו אותו, רק אף אחד לא יודע מה לעשות עם זה. כולם השקירו אותו על הארץ, השכבו עליו וזה, ואנחנו מתחילים לנסוע. רק כדי לרדת קצת לא לעמוד על הכביש, יורדים איזה 200 מטר דרומה לזה, ונעצרים. אנחנו מורידים אותו שם, אני אומר, תקשרו אותו, שימו עליו סמיכה, תגיד לו שלא יזוז, אם הוא יזוז, אנחנו נראה בו. ואז מודקה אומר לי, הפלוגת ציור לא יכולה להיכנס, מי שעסק אחרינו, אנחנו נכנסנו למטיר, ואחרינו כל המערך נסגר. הם רק מתקברים, יורים שם כמו מטורפים, וכל הדרגים, דלק, תחמושת, הכל איתם. בעצם פתאום אנחנו מבינים שאנחנו מקוטרים, אנחנו כאילו עשינו איזשהו מהלך מאוד מעניין, שתקפנו אותם והבקענו את המערך הזה, אבל עכשיו אנחנו מקוטרים, הסורים נשארו מסביב, ואנחנו פה, הסורים פה מסביב, מה עושים עכשיו?
אז אני אומר למוטקה, תשמע, אני מכיר פה, יש פה מדרום, מרחק של איזה 2 קילומטר, משהו כזה, אולי קצת יותר. יש מקום שנקרא מעבר פחם, זה מעיינות, שיש שם מעיינות פחם, אז השטח הזה הוא בדרך כלל בוצי, אז לא נוסעים שם ולא מסתובבים שם. אבל אפשר, לפי דעתי, לכן אין שם זה. בואו ניסע לשם וננסה שם לעבור ולחזור בחזרה לשטח של כוחותינו. הוא אומר לי, אתה בטוח? אמרתי, זה הכי טוב מה שנראה לי. וזה היה כבר ערב, זה כבר היה חושך. זה כבר חושך מוחלט, אנחנו כבר 9 בערב. כן. ואז אני אומר לו, ואז אני אומר לו, תשמע, אני אסע קדימה עם הזחלה, אתם 300 מטר אחריי, אנחנו מדי פעם עם פנס נעשה לכם סימן, אתם נוסעים אחרינו. אם ניתקל במשהו, במישהו, אז קודם כל נעצור, ותוכלו, יהיה לכם זמן להתארגן ולהגיב, וככה. זהו, ואנחנו נוסעים ככה חצי לילה, אנחנו נוסעים קדימה, נעצרים, מסתכלים, נוסעים, זה. לקראת השעה 2 בלילה, אנחנו מתקרבים למעבר פחם, ורואים אותו די מרחוק, כי יש שם עצים ככה, פתאום בתוך כל השלט פלטה, עצים כאלה גדולים. אבל אני רואה מולנו בטווח, כרגע מולנו בטווח של 400 מטר, אני רואה עומדים טנקים. עם הטנקים, אנחנו לא יודעים מי זה, מה זה, אני אומר לה, זה תעצור, דומם את המנוע, ואני לוקח מכשיר קשר, אני אומר לזן, בוא, אנחנו נעשה גוף, נלך, נראה מי זה. אם זה טנקים סורים, אז נגיד לגדולי טנקים, אפשר לבוא ולדפוק אותם. לך תדע מי זה. ואנחנו מגיעים בצד שאנחנו מתקרבים מהצד, מטווח של 20 מטר, מזהים מיד שזה שלנו, צלליות של שוט, טנקי שוט. הולכים מאחור, אני אומר לו, בואו נחפש את הטנק ג', זה המ"פ, נחפש את הטנק ג', רואים אותו? אנחנו עולים עליו מאחור. מי זה היה? זה היה פלוגת טנקים מחטיבה, מאוגדה 146. לא ברור לי בדיוק של זה. אנחנו עולים למעלה, הם כולם ישנים. כולם ישנים. הם בעצם בחניון לילה. הם לא בחניון לילה, הם בעמדות מול הסורים. הם בעמדות מול הסורים, אבל הם לא עושים כלום. כולם נרדמו, כן, מה יכולים לעשות. ואז אני מעיר את המ"פ, אני אומר לו, לא לראות. תאיר את כולם, תן להם פקודה, לא לראות, כי עכשיו נגלכם מגיע כוח ישראלי של טנקים. אל תראו עליהם, תוודא את זה שכולם יודעים, הוא עובר אחד, לוודא, לא יודעים, לא יודעים את זה. ואז אני אומר למות, בואו תתקדמו, תעברו לטנקים שלנו, ואנחנו ככה יוצאים, נופים אותם ויוצאים במעבר פחם. שם לשמחתנו אנחנו מוצאים את הדרגים. תחמושת ודלק והכל, בוא נקח ידעתם להגיע. אני הולך לזה, מסתבר, לא, איזה, מי אתם? אני אומר חטיבה 9, הוא אומר, מה פתאום, אנחנו הדרגים של חטיבה 4, הוא אומר לי. אמרתי, לא חשוב, זה כן חשוב, לא חשוב. ויכוח קצר, ואז אני אומר לך, תשמע חביבי, עזוב, תרצה או לא תרצה, אנחנו מתדלקים ואנחנו לוקחים את התחמושת, חטיבה 4, תסתדר כשהיא תגיע. ואנחנו באמת, הוא מבין שאין זה, אנחנו מתדלקים, 50, שעה כבר 5:30, ואנחנו מהר בטיסה, אני אומר, עכשיו נוסעים בחזרה, שוב, טסים צפון מערב על ציר הנפט, פונים באותה מעבר בסוללה לחושניה, זה עוד דמדומים כאלה, עוד זה, ומתחילים לנסוע, נפרסים, עכשיו נוסעים אבל לראות, אבל לא יורים עלינו. לא יורים עלינו, אנחנו עושים את החושניה, ואנחנו רואים שהחושניה ריקה. אני מחליט להיכנס, לרדת מהכביש, להיכנס לתוך המחנה, לראות מה זה, וכשאנחנו עושים שם פתאום יגאל, המש"ק קשר, אומר לי, רבי תעצור, שואל אותו מה, הוא לא עונה לי כלום, קופץ מהזחלם, ויוצא מטה, מביא ספר תורה. שהסורים הוציאו, יש שם בית כנסת ליד זה, הם לא יודעים, לא הוציאו אותו, לא יודע מה לעשות, זרקו אותו שם. יגאל אומר, בואו, תורידו את הרשת הסוואה, הם מורידים את הרשת הסוואה, אני יושב, אני מסתכל, אני לא מבין מה באמצע המלחמה, מתעסקים ספר תורה. פורסים את הרשת הסוואה, מגלגלים את הספר תורה בתוך הרשת הסוואה, קושרים אותו בחזרה לזחלם, והוא אומר לי, עכשיו זה ישמור עלינו. עכשיו אנחנו... הוא היה איש דתי? לא, ממש לא, אבל בתנאים האלה, כשאתה נאחז בכל דבר, זה יעזור לנו. זהו, וככה ואנחנו נוסעים. אנחנו יוצאים מהכפר, נעמדים כבר, הטנקים שלנו כבר פורסים, עד שאנחנו מגיעים, הם יצאו לפנינו, כבר פורסים שם
אין שם עמדות, זה שטח פלט אחת גדולה, אבל אנחנו נעמדים, מחפשים. אנחנו רואים על שפס אינדיאן, זה רכס שם שנמצא מצפון לתל פרס, בין תל פרס לתל חזקה. אנחנו רואים שם טנקים, עוד לא ברור לנו בגלל האור, איזה טנקים של מי הם, של מה הם, אולי שלנו, אולי סורים. בטח כבר לא שלנו. פתאום פותחים עלינו אש מטווח, שוב, מאזור הכביש הראשי, כביש המוצבים, שוב. זה בטווח של 1,200, 1,200 מטר, יורים, עוד אנחנו מתחילים לנהל איתם אש. על ידי עומד שם, אני נעמד על יד הטנק של עוזי, מ"פ של מגדוד 3, עוזי קרן. נעמד על ידו והוא יורה, עומד ויורה, ופתאום הוא חוטף פגז בטבעת הצריח, ועף החוצה מהטנק עם זה, כולו מלא דם וזה, והוא מתיישב מאחורי הטנק, זאת אומרת, הוא עף מזה, נופל והטנק נעצר, עומד, הוא כל הזמן עומד, וזה, כבר לא יודעים ממה, אני קופץ מהטנק, אני רץ אליו, אני לוקח אותו, אני רואה שהוא אמנם מלא דם, מביא אותו לזחלם, אני משאיר אותו אצלנו בינינו בזחלם, אנחנו נותנים לו קודם כל במי מים שישתה, לראות שהוא זה, נראה בסדר, והדם הזה שהוא כולו מכוסה בו, זה כנראה דם מהתותחן שלו שחטף את הפגז. שנהרג או שנהרג, כן. והוא יושב, אחרי איזה 3 דקות אומר לי, רפי, אני חייב לחזור לטנק. אני אומר לו, בסדר, אבל הוא אומר, לא, אני אמצא טנק, והוא יורד מזה, חוזר, מחליף טנק, לוקח טנק של מישהו אחר וממשיכים את המלחמה, ואנחנו מקבלים פקודה ממוסא פלד לצאת להתקפה, להגיע לקו המערכת, מצפון לתל פרס, ולתקוף את תל קודנה, לכבוש את תל קודנה. איזה צל, מה כן, איזה תוכנית, איפה, איך אנחנו בכלל לא יודעים לכבוש את תל קודנה, איך אנחנו נשארנו שם, בשלב הזה יש לנו 21 טנקים. זה מה שנשאר לנו. של תל קודנה אתה צריך לעבור את תל חזקה, אם אני לא טועה. אתה צריך לעבור את כל הרכס. כל הרכס, כדי לרדת לתל קודנה. למטה וזה. אנחנו רק עולים שם לעמדות, פותחים עלינו באש עם תותחים, טנקים שנקראים SU-100, זה בעצם משמיד טנקים, זה טנק בלי צריח, יש לו, אבל הוא יודע לנסוע, אבל הצידוד שלו מאוד מוגבל, כמה מעלות ימינה ושמאלה, אין לו צריך שמסתובב לה. כן, זה משחית טנקים נקרא. כן, והטנקים האלה, כשהם עומדים בעמדות, אתה לא רואה אותם, זה כלום, אנחנו רואים רק שיוצאים מבזקים, והפגזים שנופלים על ידינו, אבל אי אפשר כאילו לשים קלב על המטרה. ואנחנו אומרים לו, איך אנחנו, יש איזה סיוע, משהו, ארטילריה אולי, או משהו, כי מה, לצאת ככה להתקפה, שאנחנו לא רואים מטרות, ואנחנו סתם חשופים לירי שלהם. אבל כן, ומתחילים לתמרן, ואז 2 טנקים שלנו עולים על מוקשים שלנו, מוקשי נונטט של המערכת שלנו, ונתקעים, ואנחנו אומרים, שמע, זה לא, זה צריך, אתה רוצה התקפה כזאת, צריך ללכת אחורה ולהתארגן ולתכנן אותה, אז הוא אומר, טוב, תיסעו אחורה לאזור חושניה, תעצרו שם ותתארגנו. ואנחנו יוצאים באמת לאזור חושניה, מתארגנים שם, ואומרים להם, טוב, לא הולכים לתקוף את תל קודנה, תתארגנו ללילה, נראה מה קורה הלאה. עכשיו, זה יום רביעי, 5-6 אחרי הצהריים, אנחנו מגיעים לשם, ואז כבר מגיעים דרגים, מגיעים לנו 6 פילרים כאלה שגוררים אחריהם אוניות, את המטבחי שדה האלה, סוף סוף, אחרי 5 ימים אנחנו רואים אוכל, לא אכלנו שום דבר כל הדרך, כל הימים האלה לא אכלנו כלום, כי... חייתם על אדרנלין בעצם של המלחמה עצמה. כן. זהו, אנחנו באמת הולכים שם לישון, למחרת בבוקר, 10 בבוקר, מודקה אומר, אנחנו הולכים מה קורה, אז הוא אומר, קיבלנו פקודה לעבור ת"פ חזרה לאוגדה 210 של דן לנר, ואנחנו בשעה 1 צריכים להיות, צריכים להיות על תל שיפון לקבוצת פקודות, שם החפ"ק שלו. אוקיי. אנחנו נוסעים לשם, אנחנו מגיעים לשם עם הזחלם של מודקה. יש שם את מודקה, את קצין המודיעין, את דני לוז ואני.
דני לוז, זה אותו דני לוז מגונן או שאני טועה? לא. מישהו אחר לגמרי. מעין חרוד. מעין חרוד. דני לוז אחר. אוקיי. והוא... אנחנו רואים את הזחלם של דן לנר, אנחנו יורדים, עולים על המכסה מנוע של הזחלם של דן לנר, אורי אור כבר נמצא שם, רן שריג נמצא שם, ואנחנו, חטיבה מודקה, ירד איתנו, ואומר דן לנר, טוב, אנחנו ממתינים, מישהו צריך להגיע, אחרי שהוא יגיע אנחנו... באמת, 2 דקות אחרי זה נוחת מסוק בתחתית של התל, איזה ג'יפ שמחכה לו כבר מביא אותו למעלה, כשהוא מגיע לשם, מהג'יפ יוצא משה דיין, עולה גם הוא לזחלם, הוא אין לו זמן, לא חיוכים, לא שלום, לא כלום, אומר חבר'ה תקשיבו, המצב כמעט אבוד. אנחנו כבר יודעים להגיד בוודאות, את סיני הפסדנו, את התעלה אין סיכוי שנצליח לצלוח. אתה שמעת את זה במו אוזנך, מה שאתה אומר? מילה במילה. וואי לי. את התעלה אנחנו לא נצליח לצלוח, ואנחנו לא נוכל להסביר לעם ישראל. זה כבר 9 לחודש, נדמה לי יום חמישי. זה יום חמישי. לקראת פריצה, לקראת הפריצה. כן. ואז הוא אומר, הסיכוי היחידי שלנו זה אם אתם תוך 48 שעות תתייצבו בשערי דמשק, והסורים יבקשו הפסקת אש. ואם הם יבקשו הפסקת אש, אז כולם יבקשו, ונגיד, עוד לא הספקנו, אבל קודם כל נעצור את המלחמה, כי אנחנו... זהו. אנחנו שומעים את זה, פעם ראשונה, דרך אגב, עד עכשיו המלחמה שלנו זה בטווח של 2 קילומטר, שהיה טנקים שיורים עליהם. פעם ראשונה שאני מבין שפה המלחמה זה כולם, יורים על כולם, ואנחנו בכלל, הם חצו את התעלה, והמצב הוא על הפנים. עד עכשיו ראינו שאנחנו קשה, אבל אנחנו לאט לאט, צעד אחרי צעד, הורגים ערבים ומתקדמים. הורגים את הסורים ומתקדמים. טוב, כולם בהלם, אף אחד לא אומר כלום, הוא יורד, ואז דן לנר אומר, אנחנו ב6 בערב, או 5, נכנסים להבקעה, אנחנו נבקיע באזור של צומת אחמדיה, אנחנו הולכים על ציר אמריקה, דרך חאן ארנבה, לצומת מעץ, ובצומת מעץ נחליט אם פונים שמאלה לכיוון תל שמס, זו הדרך היותר קצרה, או נפנה ימינה לכיוון נסג' ומשם למחנות נקר ועולים לכיוון דמשק. טוב, רן, אתה הולך ראשון, אורי, אתה נכנס אחריו, ומודקה אתם תהיו אחרי אורי אור, טוב, אנחנו חוזרים לחטיבה, מתארגנים, אומרים לכל אחר, נאמרו בינתיים כבר ל5, ולתדלק, ולזבד והכל, אומרים יאללה, לצאת לכביש, מתחילים לנסוע לכביש צפונה. אנחנו מגיעים לשם, יש עוד אור. החטיבה שלנו כבר נכנסה בפנים, ויש שם... אנחנו היינו בטוחים לפי מה שדן אמר, שהצבא הסורי אין לו כבר יכולות, גם הקמ"ן, הסביר שם שאנחנו בעצם נכנסים, יהיו קצת סורים, אבל אין להם, הם לא מסוגלים לארגן התקפת נגד חטיבתית, אין להם כוח כזה, אנחנו... כל מה שצריך זה פשוט לנסוע קדימה ולחסל אותם, את מה שעוד יש ולנסוע קדימה. רן סרגי מגיע לחאן ארנבה, יורים שם כמו מטורפים, וזה, אנחנו עומדים, לא מתקדמים בינתיים, לא מתקדמים. ועכשיו אורי אור מתחיל לעבור בפרצה, סך הכל פתחו שם פרצה בשדה המוקשים שלנו, איזו יחידת הנדסה שלנו, פתחה משהו צר מאוד, 4 מטר, כולו שהטנקים יוכלו לעבור. אורי אור עובר, נכנס גם קדימה, ואז אומרים לנו, תתחילו להיכנס, אנחנו מתחילים להיכנס, איך שאנחנו מתחילים להיכנס, מגיעים מולנו טנקי שוט של, אחר להסתבר, של חטיבה 179 של רן שריג. עכשיו, כל הטנקים, התותחים מצודדים לשעה 9, ועל הסיפון של כל טנק. מלא נפגעים. 8, אנחנו לא יודעים, הרוגים, פצועים, שוכבים, חיילים, נראים כמו מתים, אבל פצועים, ושוכבים. עכשיו, התותחים שלהם הם לצד שמאל, זאת אומרת, ואנחנו באים לעבור מפה, אנחנו לא יכולים לעבור, כי אנחנו, כמה שהם לא מגביהים את התותחים, אתה לא יכול לעבור את הטנק, אנחנו לא יכולים לעבור עם הטנקים שלנו למטה, וכל הזה קרוב, אבל הוא טנק על הטנק. טוב, מתחיל שם, לקח שם עוד איזה
כמה 20 דקות עד שאיכשהו זה יסדר, ואנחנו נכנסים פנימה. מהחטיבה של רן יוצאים 6 טנקים, זה מה שיוצאים. כל היתר בפנים, עם כל ההרוגים על הסיפון, ומה שיש, פצועים, והם יוצאים, ואנחנו נכנסים פנימה, מגיעים אחרי אורי אור, ואורי אור שם במלחמה טוטלית שם, יורים, ואין... הוא לא מצליח להתקדם. אנחנו מגיעים לשורת התעלות הראשונות, ואז פתאום מישהו עושה לנו, מתוך התעלה מנופף במטפחת לבנה, ויוצא חייל סורי. נכנע. כן, והוא בא והולך, והוא מגיע לזחלם שלי. הוא מגיע לזחלם שלי, הוא רואה. טנקים, עם טנק אתה לא יכול לדבר. זחלם, אתה רואה את האנשים, אתה יכול לדבר. הוא בא אליי לזחלם, אני אומר, בואי נמח, אני אומר לזמר, תגיד לו שיסתובב, ויחזור לתעלה וישב שם, אין לנו מה להתעסק איתו עכשיו. זמיר אומר לו, הוא עונה לו משהו, הוא אומר לי, אני שואל זמיר מה הוא אומר, הוא אומר, אני אסתובב, אתם תראו לי בגב. אני אומר לו, תגיד לו, על אחריתי, אף אחד לא יראה בך. לך, תחזור לתעלה, תכנס לתעלה. הוא מסתובב כזה, קצת מיואש, וזה מסתובב לתעלה, ואיכשהו מגיע לשפת התעלה, מישהו פתאום, בום, נותן ירייה, פוגע לו ברגל. והוא עוד מספיק להסתובב אליי, מסתכל עליי, אני אומר לעצמי, איזה בושה, והוא נופל לתוך התעלה, וכמה זה, לא חשוב. אבל אז אנחנו עומדים, וכבר יורד עליו, נהיה חושך, ואנחנו עומדים במקום. אנחנו רואים שאורי אור לא מצליח להתקדם, יש שם קרב מטורף. אז אני אומר לדני לוז, תגיד, אני זוכר במפה, יש פה כביש שהולך דרומה לאזור ג'אבה, איזה כפר שנקרא ג'אבה, ומקיף את תל שער מדרום, והוא מגיע לצומת מעץ. נכון שזה איזה 11 קילומטר, אבל מה, אנחנו נעמוד פה כל הלילה, לא... הוא אומר, כן, יש איזה... ומה, אני שואל אותו, מה, איזה... מה... הוא אומר, אני חושב, לפי המפות אין להם פה מערך. כי בגלל התל הם לא בנו פה, אני לא חושב שמישהו פה ייסע. אז הוא אומר, אז בוא ניסע, הוא אומר, תגיד למודקה, אני אומר למודקה, מודקה, תקשיב, מה שאנחנו נעמוד פה, בוא ניסע, נעשה את העיגוף, אני מראה לו על המפה, ניסע פה דרך ג'אבה, נעבור, נגיע לצומת מעץ, נשב להם מאחורה, אז כל העסק יתפרק. הוא אומר לו, אבל אנחנו צריכים בשביל זה תגבורת, זה מרחק גדול. אני אומר לו, מודקה, זה תגבורת, מי יביא לך עכשיו פה תגבורת? זה תגבורת, למי יש תגבורת? אז בוא ניסע, זה לילה. אם אנחנו ניסע בשקט ואף אחד מאיתנו לא יורה, אף אחד לא יראה עלינו, הם לא יודעים מי זה. הם יודעים מי זה פה ישראל, מי זה המיסורים, לא יראו עלינו. רק אם נגיע למצב שאין ברירה, אז נפתח, לא יורים, נוסעים, אני נוסע קדימה, סעו אחריי. הוא מתקשר לדן לנר, הוא אומר לו, אנחנו הולכים לעשות את העיגוף הזה, דן לנר אומר לו, אוקיי, בסדר, אני שולח לך מחלקת צנחנים שיעזרו לך. טוב, נוסעת אחרינו גם מחלקת צנחנים, ואנחנו נכנסים, אני מגיע לג'אבה, חשבתי שאני אסתבך שם בין הזה, אבל זה נראה מאוד פשוט, הכביש הראשי הוא כביש ברור, זה לא היו לנו תעצרות, היו לנו מפות, אז פונים, תל שער, וב-12 בלילה, בלי שאף אחד יורה אלינו, ובלי שאנחנו יורים על אף אחד, אנחנו מגיעים לצומת מעץ, ומתיישבים להם בגב, בסורים. כשאורי אור נלחם בחנה רנבה, שנמצא 8 קילומטר מערבית לנו. אבל אנחנו מתארגנים לחניון לילה, אנחנו מפזרים את הצנחנים, אומרים, כל אחד שישב על תנו לטנקיסטים לישון, אתם רק תשבו, אם מישהו יגיע, תעירו את המפקד, ואנחנו לקראת 3, 4. עוד לפני זה היה לנו מאוד חשוב, כי היה לזה השלכות הרגע אחרי המלחמה, לא האמינו לנו שאנחנו היינו שם, שאנחנו הגענו לצומת מעץ ב-12 בלילה. אמרו, מאיפה אתם מבינים את הסיפור הזה? איזה סיפור? סיפור. אחרי שהיה ויכוח. ב-12 אנחנו מתחילים, מישהו יורה אלינו ארטילריה. עכשיו, לא ברור לנו מה, מי ומה, יורים מאיפשהו ארטילריה, וארנן סגינר מיד נותן, עושה בדיקות וזה. חוד שלנו. מה? בטח שלנו. לא, סורי. סורי, אנחנו לא יודעים איך הם יודעים שאנחנו לא יודעים, לא, יורים עליהם. אז ארנן סגינר מתקשר, מבקש
איזה סולר, גדוד, משהו, הוא אומר, אני חייב לשתק את האש, ומבקש, נותן להם ציון מטרה, הם שואלים אותו איפה אתה נמצא, הוא נותן להם את הנ"צ שלנו, צומת מעץ, והם יורים ומשתקים באמת את האש, וזהו. אני מספר את זה כי אחרי המלחמה, כשבאו איפה זה, אז הלכנו ליומני המלחמה ולהקלטות. ושם הוא אומר, יש פקודה של ארנן סגינר, מסע חטיבה 9, שנמצא במקום הזה וזה, ב-12:03. הוא מבקש אש על הזה, ואנחנו יודעים, אז אחרת עד עכשיו היו מתווכחים איתנו איפה היינו באותו לילה. אבל לקראת 3-4 כזה מתחילים להגיע טנקים. וכשהם מגיעים וממש עלינו, אז כבר אין ברירה, אנחנו פותחים עליהם באש. הם מופתעים לגמרי, כי הם לא יודעים, הם כאילו שהצבא שלהם עוד שם, ואנחנו פה בעורף, איפה ישראלים הגיעו לשם, טנקים ישראלים, אבל נדלקים 5-6 טנקים, וזה מאפשר לנו לפגוע גם בכל הטנקים נוספים שבסביבה, והם מחליטים אז לפנות שמאלה, לא להמשיך על הציר שהולך לנעשה את זה, אלא הם פונים לכיוון תל ש"ס, והם מסתלקים, בורחים מהטנקים האלה, ואנחנו יושבים ומחכים, מגיע האור, אנחנו רואים מסביב עשרות חיילים, התחלנו לאסוף אותם, סורים, חיילים סורים, התחלנו לאסוף אותם, היו שם איזה 300 ומשהו, שמנו אותם בשורות. על זה שמנו, הורדנו 5 מהטנקים, ושמנו את זה, אמרנו, חבר'ה, אתם לא יורים, אבל אם הם זזים, אין לנו יכולת להתעסק איתם. אתם בגדול גיליתם הרבה מאוד הומניות. ממש לא... ממש שמרתם על חיי אדם. תראה, אני אגיד לך משהו. טנקיסטים לא יורים על אנשים, הם יורים על מטרות. המטרות של טנקיסטים זה טנקים. נכון. או רכב. אתה בטווח של 2,500 מטר לא רואה בני אדם. ברור. אתה רואה טנקים. כן, אבל... אתה רואה טנקים. אנחנו לא רגילים לראות... טנקיסטים לא רגילים לראות לבן אדם במצח. להסתכל על הלבן בעיניים ולראות בו. טנקיסטים משלידים מטרות. אנחנו לא באים להרוג חיילים. אנחנו באים לחסל את היחידות שלהם וללכת קדימה. ואנחנו לא... בוא אני אגיד לך, אני לא יכול, חייל כזה שיושב לי בתוך הזחלם, מה עכשיו, להוריד מה אתה... ברור, אבל זה יפה, זה לא... מה הוא כבר יכול להועיל למלחמה הזאת? מה הוא יכול להועיל לסורה? מה הוא יכול לפגוע? הוא כבר גמור, או חייל כזה שנכנע ויוצא מהזה עם ידיים... זה... או פה השבויים, יושבים לך 10 שבויים, מה, אנחנו עכשיו נקצור אותם? היו לכם אז תנאים, היו לכם הזיכונים, היו לכם טלטלית, מה, שום כלום. לא התכוון בכלל. פשוט ישבו... זה מלחמה שאנחנו נלחמת עם מה שיש, עם מה שיצא, זה מה שיש, שום דבר, זה לא... אין שם איזה. זהו, ואנחנו עכשיו מחכים שיתחילו להגיע הכוחות של אורי אור, אולי הם יתחילו סוף סוף להגיע. ואז מופיעים 2 מיג 17, בעצם לא 2, 3 זוגות של מיג 17, ומתחילים לתקוף אותנו. אנחנו מיד מתפזרים בטנקים לתרגולת התקפת מטוסים, ויורים באוויר, הירי שלהם עלינו הוא ממש לא אפקטיבי, כי הם מפחדים, אז הם נכנסים, אז הם עושים, ואז הם זורקים את הפצצות, או יורים לזה. אבל אנחנו כולנו התפזרנו והכל, וכשאנחנו... זה לוקח איזה חצי שעה, 20 דקות, עד שמגיעים 2 פנטומים, ודופקים 2 לפחות, ו2 שבורחים מהם מתנגשים ונופלים, נתקעים באדמה, ובקיצור הם מסתלקים. ואז אנחנו חוזרים לטנקים, ואנחנו רואים שכל השבויים האלה נעלמו לנו. אין לנו את השבויים. לא שהם צריכים אותם, זה עכשיו, אין לנו מה נעשה עם שבויים, נכון? צריכים לרוץ קדימה, אין לנו זמן להתעסק עם זה. זהו, אנחנו מקבלים פקודה לנוע אחרי, עובר אותנו עכשיו כוח שאומרים לנו שזה כוח נאטי, שזה יחידה שהתארגנה מטנקים שזה, בית ספר ישירון, והוא נוסע קדימה לכיוון כפר נסת, ואנחנו נוסעים אחריו. יש לנו נסיעה שקטה עד צומת נסת, ושם הוא פונה שמאלה לכיוון תל קרים, בכיוון מחנות קנקר, ואנחנו אחריו, ואז אנחנו שומעים קרב יריות, מתחילים שם פגזים, תותחים, ואז יורים, ואנחנו מיד סוגרים טווחים לשם, מגיעים לטנקים, ואנחנו רואים שפשוט עשו להם, זה לא היה מערב, אבל הם פשוט עמדו שם. החבר'ה של נתי לא היה לנו מודיעין על מה קורה שם.
הוא המשיך לנסוע על הכביש, נוסע מהר, והם חיכו לו שם, עלו לעמדות ודפקו אותו, חיסלו את כל הכוח הזה. שם לא מעט הרוגים ופצועים, ואנחנו נכנסים, אבל אנחנו מיד עומדים רבע שעה, מנהלים אש כדי לראות איפה הכוח הסורי זה, ויוצאים להסתערות עליו, מחסלים אותו, את מי שמצליחים לחסל, מי שלא בורח, ואנחנו מגיעים לתל מארי קודם. כשאנחנו מגיעים לתל מארי, תל קרין נמצא טיפה יותר צפונה. כשאנחנו מגיעים לתל מארי, אז פתאום אנחנו מקבלים פקודה לעצור. למה לעצור? אז אנחנו עכשיו רצים פה, אין כבר פה אף אחד. תוך שעתיים אנחנו בדמשק. לעצור. יש איזה כוח לא מזוהה שמגיע מכיוון דרום-מזרח. צריך כל האוגדה לעצור אנחנו עולים קצת על הזה כדי לראות מה זה. אתה מדבר על הכוח העיראקי. כוח העיראקי. לא ידענו מי זה. היום אנחנו יודעים שזו הייתה דיוויזיה 12 העיראקית. הם הגיעו מכיוון תל חרה. לא, הם הגיעו ממערב, הם הגיעו מדמשק, הם ירדו על כביש הדרומי. הגיעו מדמשק. הסורים לא רצו שהם ייכנסו לתוך דמשק. הם פחדו שהעיראקים יתפסו את השלטון, אבל הם עברו שם והגיעו פשוט מכיוון, יש שם תל אנטה, דיר אל אדס, מהכיוון הזה. הם הגיעו. על מסחרה. ואנחנו עומדים שם, אנחנו לא מזהים מה זה, אנחנו קוראים ענן אבק ענק. רואים כמה נקודות שחורות, אבל ענן אבק ענק, מי יכול להרים כזה ענן אבק? ואומרים לנו מיד להסתובב ולחזור לכיוון חנה רנטה, איפה שנכנסנו. כי בסך הכל נכנסנו לתוך המובלעת, פתחנו שם פתח צוואר בקבוק כזה. כן. אם הם יבואו שם, תפסו את הזה. אנחנו בפנים, אין לנו דלק, אין תחמושת, ואנחנו... עכשיו, בשלב הזה הנהג אומר לי, בזחל"ם, אומר לי, רפי, אין לנו כבר דלק. אני אומר, למה זה אין לנו דלק? הוא אומר, אין דלק, יכול להיות שעוד 2-3 קילומטר, אנחנו נתקע. טוב, אז מה יש לי עכשיו להסתובב וזה? אני אומר לו, אוקיי, אנחנו ממשיכים למחנות קנקר, בסך הכל עוד 3 קילומטר מפה. נגיע למחנות קנקר, בטח נמצא שם משהו, בזה. ואנחנו נוסעים כולם, כל החטיבה מסתובבת ומתחילה לנסוע לנסד, ומשם על הכביש לכיוון צומת מעץ. אנחנו נוסעים בזחל"ם שלנו לכיוון קנקר, כמה קילומטר, 2 לפני מחנות קנקר, אנחנו רואים שערה של משאיות זיל עומדות, תקועות שם, מחפשים משאיות שעובדות על בנזין. בכל זחל"ם יש בצד השמאלי, מתחת לנהג, גרזן כזה ענק, שתמיד, מאז שהתגייסתי לשם, שמה צריך גרזן, זה בשביל להילחם ביערות, משהו, אבל זה עומד שם. לקחנו את הגרזן, היינו פותחים את עושים חור, מנקבים את המכלים, ועם ג'ריקנים, ועושים משפך כזה, ומראים כמה ג'ריקן. כלים שלובים, משהו. כן, ומתדלקים באיזה 100 ליטר, לא יותר. זה היה בנזין, לא דיזל? בנזין. מתדלקים את הזחל"ם, ואנחנו רודפים אחרי החטיבה. אנחנו עוד רחוק שם, כבר אנחנו שומעים את מודקה אומר שהזחל"ם שלו עומד להיתקע בכל רגע. אני אומר לו, תעצור בצד, אנחנו תכף נבוא, אנחנו נגרום אותך, ואנחנו נוסעים, וכשאנחנו מגיעים פחות או יותר, פונים בצומת מעץ, אנחנו פונים שמאלה, לדרך שהגענו בה בלילה, לא לחנה ארנבה, אלא לג'אבר, ואנחנו מגיעים לאיזשהו שלב, ואז בנצי אומר, נגמר לי... כן. תקדם. תגיד לי מתי להתחיל לדבר, לא, שנייה. דבר. זהו, עכשיו כבר חושך, אנחנו ממשיכים בנסיעה שלנו לאחור, כדי להיערך מול הכוח שעכשיו אנחנו כבר מבינים שזה איזשהו כוח שריון של האויב. אנחנו עוד לא יודעים, מישהו אומר עיראקים, אבל לנו זה לא אומר שום דבר, אנחנו לא מכירים את העיראקים, אנחנו לא יודעים איזה כוח זה, אבל אנחנו מניחים, טנקי T-55 אומרים לנו, חטיבה שהגיעה מעיראק, אבל זאת אומרת, אנחנו מבינים שיש שם סדר גודל של 100 טנקים לפחות, מאורגנים, מצוידים, זה. הם לא, עד עכשיו הם לא יראו אפילו פגז אחד, אבל הם עכשיו נוסעים מערבה,
לפי הבנתנו, כדי לסגור לנו את היציאה מהמובלעת ולקטר אותנו שם, ובזה, זהו, אין יותר טנקים מהמובלעת לכיוון תל אביב, חיפה, אין יותר טנקים. אנחנו פה, הם יכולים לנסוע עכשיו חופשי לשם, ואנחנו ממשיכים בנסיעה המטורפת הזאת לכיוון היציאה הזאת, דרך צומת מעץ, שם שמאלה, לג'אבה, חאן ארנבה ולצומת אחמדיה, לגבול שלנו, לסגור את הגבול. אבל זהו, השעה כבר בסביבות השעה 8 בערב, לילה כבר. אני עם הזחלם שלי גורר את הזחלם של המח"ט, כי כבר אין לו דלק, ואז בנצי מודיע, מקבל בקשר, כשהטנקים שלו מתחילים להיתקע בלי דלק. השרמנים מתחילים להיתקע בלי דלק, והוא אומר למוטקה בקשר, מוטקה, תגיד לאוגדה שהם יכולים להמשיך לברוח, אנחנו נעצרים פה, אין לנו דלק, אנחנו לא ממשיכים. פה אנחנו נלחמים את המלחמה האחרונה. ואני יוצר פה. מוטקה מודיע לדן לאנר, מפקד האוגדה, אין לנו דלק, אנחנו לא זה, אנחנו נעצרים, אז הוא אומר לו, תעצרו שם, תערכו שם, לזה, אורי יהיה... נכון, הוא מכניס את 6 של 9. אורי יהיה משמאלכם, ממזרח לכם. יוסי פלד ייכנס עם 205, ייכנס גם כן ויעמוד מדרום... 146, כן, 205, יעמוד מדרום הרב שלכם. ונחכה, נראה מה קורה. ובלילה צריך לתדלק ולחמש. ואנחנו נעצרים שם, עם פקודות, אומרים לה... זה שאנחנו... אנחנו עושה תוכנית ומתחילים לדבר על הזחלם, מוטקה ודני לוז וארנן סגינר ואני, על תוכנית מה הולכים לעשות. ומחליטים שאנחנו נעשה להם, נחכה להם לבוקר, מקווים שהם לא יזוזו לפני בוקר, כי אין לנו אמצעי ראיית לילה, הם ייכנסו בלילה, אנחנו לא יודעים איזה אמצעי ראיית לילה שיש להם. אנחנו בטוחים שיש להם מה שיש לסורים, את הזרקור, קסנון, עם ה... עם ה... ואנחנו מחכים. השרמנים יתפסו עמדות בחזית, ימתינו בעמדות המתנה לעיראקים. אם הם יבואו, אנחנו רוצים שהם יבואו עלינו, מעריכים שזאת תהיה הדרך שלהם, יבואו עלינו בבוקר, לטווח שזה, אז הם יפתחו עליהם באש, וגדוד הטנקים, גדוד השוט של יוסי, ירוץ באיגוף שמאלי, ממזרח, ויתפוק אותם מהאגף. ואיפה 679? ועכשיו 679, ויוסי פלד יסגרו גם כן מהזה, וננסה להשמיד אותם. טוב, אבל איך שאנחנו... זה, מדברים, אנחנו רואים שמוטקה מתחיל לגמגם, והוא כבר לא... אתה מדבר אליו, הוא לא עונה, הוא בכלל נראה לנו, כבר הוא לא... ודניאל עוז אומר, אנחנו חייבים לתת לו לישון... כמה הוא כבר 5 ימים, הוא כבר לא ישן, אם הוא לא ישן עכשיו כמה שעות, השכבנו אותו, הוא אפילו לא, פתחנו אלונקה בתוך הזחלם, השכבנו אותו על אלונקה, כיסינו אותו בשמיכה, ואמרנו עושים תורנות של זה, כל אחד מאיתנו יושב על הקשר, שעתיים או כמה שצריך. זהו, אני נהיה קר, זה כבר אמצע אוקטובר, כבר נהיה שם קר, למעלה בסוריה. אני נשכב על מכסה מנוע, ולפני ששמתי את הראש הזה כבר ישנתי, ואני נרדם. ופתאום אני מרגיש מישהו מנער לי את הרגל, ואני בהתחלה לא מבין ולא זה, אבל מנער בעקשנות. אני קם, אני מתיישב, ועומד שם איזה חייל, עומד שם למטה, לא ראיתי, יש לו דרגות, אין לו דרגות. והוא אומר לי, אתה מברג? מברג זה קמב"ץ. אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, תשמע, אני כפתור. יש לי בפלוגה הרבה מאוד חיילים דתיים, ועכשיו זה החגים, אתה יודע, זה סוכות, ואני צריך כמה ערכות של 4 המינים בשביל לברך
אני מסתכל עליו, אני אומר לו, תגיד, אתה יודע, אין לנו דלק, אין לנו תחמושת, ואנחנו מחכים שהדרגים ייכנסו. אם הם לא יגיע הדלק והתחמושת, אז אתה יכול לברך על מה שאתה רוצה. אנחנו בבוקר נלך לאן שאתה רוצה, לאיזשהו מקום אחר. הוא אומר לי, תשמע, מברג, אני יודע, אני כבר עברתי את כולם וזה. אנחנו, בשבילנו הדלק והתחמושת, בשבילנו 4 המינים, זה הדלק והתחמושת. ואני אומר לך, אני כבר עברתי את כולם, הלכתי למגד, והלכתי לסמגד, והלכתי לקמב"ץ שלנו, והלכתי לזה. כולם אמרו לי, עזוב את השטויות שלך, אבל אתה יודע מה, אם אתה רוצה, לך לקמב"ץ. אם מישהו יכול לעשות זה רק הוא. אז אני עכשיו אצלך, ואני לא אלך יותר לאף אחד. והוא אומר, אני על הטנק שלי ברשת כפתור, והוא נעלם לי בחושך והוא מסתלק. טוב, אני מסתכל, מה זה הדבר ההזוי הזה פתאום עכשיו? אני נשכב, אבל אני לא מצליח להירדם. אני קם, אני יורד לתוך הזחלם, לוקח את המכשיר קשר, אני מתקשר לצופר, הוא הסמח"ט. אני אומר לו, צופר, מה קורה? הוא אומר, אנחנו מתארגנים לתנועה. אני אומר לו, תקשיב, לפני שאתם נעים, אני צריך שתביא לי איזה קרטון עם איזה כמה ערכות של 4 המינים. נהיה שקט, לא שומע, לא כלום. אחרי דקה, הוא אומר לי, רפי, תגיד, מה אתה... מה הפכת ל... אתה גם? מה... אמרת לו, צופר, תקשיב, אין לי, אני לא יכול עכשיו להסביר לך, עזוב. בלי זה, אל תבואו. הוא אומר, אוקיי, אני כבר הבנתי, אמרתי לגברו שיארגן את זה, הוא יגמור את זה והוא בדרך אליכם. בסדר, אוקיי. סביבות השעה 2. המכשיר קשר, גברוש קורא לי. מברג כאן גנב. הוא, היה לו צוות הוא וזהבי, 2 חבר'ה נסעו על ג'יפ כל המלחמה הזאת, והיו אוספים מכל היחיד, כל מיני דברים, אז הם קראו לעצמם צוות גנב. הוא אומר לי, אני 500 מטר על הכביש, על השחור, מהנקודה שנתת לי, תעיר את כולם, תגיד להם לא לפתוח באש, אנחנו רוצים להיכנס. אני אומר לו, בסדר, כשתגיע לטווח של 100 מטר, תגיד לי, אני אסמן לך איך להיכנס בין הטנקים, קיצור, הוא מגיע. הוא מגיע, ניגש אליי, מגיע עם הג'יפ שלו עד לזה, כל אלה עומדים אחריו, כל השיירה, ניגש אליי זחלם, אומר לי, תגיד לי, אתה השתגעת? אבל הבאתי לך את הערכות, הם פה מאחורה בג'יפ. אני לוקח, מעביר אותם לזחלם, אומר לו, סע, תתחיל, תדלק, תתחיל עם השרמני וזה, מתחיל עם זה. ואז אני מרים בקשר, אני אומר לו, כפתור, כאן מברג, תגיע אליי. הוא בא עם 2 חיילים, אני אומר לו, יש פה 2 קרטונים עם כמה ערכות, אני לא יודע אפילו כמה, זה שלכם, קח אותם. הוא אומר, תודה, לוקח את הקרטונים, נותן לחיילים, הם הולכים, אחרי 3 שניות הוא חוזר לבד. בא, נעמד מולי, מסתכל, ואומר לי, ידעתי, ומסתלק. הכפתור הזה, אני לא מכיר אותו, אני יודע, קוראים לו כפתור, אני לא יודע מי זה. אני מבין עכשיו שהוא מ"פ בגדוד של יוסי אמיר, פלוגה חף, אני לא מכיר אותם, הם לא מהחטיבה שלנו, רק את יוסי אמיר אני מכיר מכל איתו נפגש, כל היתר זה כולם בקשר, אני לא מדבר בקשר. קיצור, באמצי היו לו 4 פלוגות שרמן. פלוגה אחת M50, זה שרמן עם תותח 75 מילימטר, כזה. ו3 פלוגות של M51, שזה תותח שריר 105 מילימטר. הוא אומר ככה, עידו ממרחביה, מ"פ M50. הוא אומר, עידו, אתה שם את הטנקים שלך בעמדות אש. פותחים סדנים, טענים, מסתכלים דרך קדח הקנה, ברגע שרואים טנק בקדח הקנה, יורים. למה הפגזים, ה-75 מילימטר לא חודרים מכמה מאות מטרים, הם אולי יחדרו את ה-T55, שזה פגז שלא בנו לטנקים המתקדמים האלה. ברגע שעידו פותח באש, כל הפלוגות אוטומטית עולים לעמדות, עוזי מימין, אלישע וזה וזה, פותחים באש. זה התפקיד שלנו.
זהו, ואנחנו אומרים ליוסי, ברגע שאתה שומע את גדוד השרמן פותח באש, אתה פותח מניע מנועים, וקיצור, בשעה 3:30 העיראקים מתחילים להתקדם. חושך, וואלה, כנראה, עכשיו זה מה שחסר לנו, איפה... אבל יש להם לעבור עוד איזה טווח של כמעט 2 קילומטר עד שהם יגיעו אלינו, אבל בינתיים הם נוסעים ואז הם נעצרים, הם כנראה לא זיהו בדיוק את הכיוון, הם מחליטים, כנראה אנחנו מעריכים שהם מחליטים לחכות לאור, שיהיה אור כדי שהם יראו בדיוק לאן הם נוסעים. אור ראשון הם מתחילים להתקדם, אנחנו יושבים כולם בשקט, כל המנועים פרט כל המנועים מדוממים, פרט לפלוגה של עידו, שהטנקים עומדים על סיבובי סרק, והם 50, לא לתת גז, לא לעלות עשן, לא כלום, עומדים ומחכים. ואנחנו עומדים לעידו את הפקודות, את הפלוגה שלך בקשר חוץ, כדי שכל החטיבה תשמע את הזה. שומעים את הטען שלו אומר, אני עכשיו רואה, הוא מסתכל, אומר 400 מטר, לא לראות. כן? 300 מטר, 200 מטר, 100 מטר, עוד מחכה. 70 מטר הוא נותן פקודה, תותח חש על אש, אתה שומע בקשר, כי הכל סדנים נסגרים בזה, ותח יוצאים 6 פגזים, מיד 6 טנקים נדלקים. 6 ואז עולים השרמנים, מתחילים גם כן להשמיד, ויוסי מסתער עם הגדוד שלו באיגוף שמאלי, תוקף אותו מצד. הם מיד, איך שהם חטפו את הזה, מיד מסתובבים ומתחילים לברוח. למה אני אומר לברוח? כי הם לא נוסעים ברוורס או נוסעים אחורה עם תותחים. תותחים, דרום, לא, אלינו, פשוט מתחילים לברוח. אנחנו מצליחים באותו... רק הפתיחה הזה להשמיד 16 טנקים, ואז אוריו מתחיל לרדוף אחריהם, ויוסי פלד, וברגע הזה נכנס סקיוק, שהגיע, אני לא יודע מאיפה הוא הגיע, אני לא יודע מי תהיה איתו, זה בטח האוגדה, יורד ותוקף אותם, ואז טרח, הוא נפגע, ומגובה 0, מגובה אולי 300, הטייס, כיסא זה, ונוטש. ואנחנו מסתכלים לנו זה, ואנחנו מתחילים לנסוע, אנחנו רודפים אחרי זה, אנחנו רואים למסחרה. אני אומר לחבר'ה, רצים למסחרה, למצוא את הטייס. הטנקים כמובן נוסעים אחרי הטנקים זה, ואנחנו עם הזחלם שלנו טסים לתוך מסחרה, מגיעים לכפר, זה כפר לא גדול היה, אז יורדים מיד, מתחילים לרוץ בין הזה, לחפש אותו, הכפר נטוש. ובאחד הבתים, אנחנו מוצאים בפינה, מישהו בא ואומר, מצאתי פה כסדה של טייס, כסדה לבנה. הוא מביא לי את הכסדה, לוקח כסדה, לכסדה מאחור יש ג' אותיות שני, ג' טוב, את הטייס אנחנו לא מוצאים כבר, הם כנראה הצליחו לקחת אותו ולברוח איתו ולקחת אותו איתם, אנחנו יודעים, חי, מת, אין לנו שום מושג, שם את הכסדה בתוך הזחלם, ובסוף המלחמה, שבועים ביוני חזרו מסוריה. היה שם עוד סיפור שנגיע אליו גם אחר כך, אבל זה. בין השבועים, אני רואה רשימה של השבועים. גבי גרזון. גבי גרזון. יש לי בן רגל, אני לא טועה. הם הורידו לו את הרגל, לא איבד רגל, הורידו לו בשבע, הוריד לו רגל. גבי גרזון. אז ניגשתי אליו, אמרתי לו, גבי, הכסדה שלך אצלי, אתה רוצה אותו? אמר זו, אני לא צריך אותה. אבל אחרי 10 שנים הוא מתקשר, הוא אומר, רפי, תגיד, הכסדה שלי עוד אצלך? אמרתי, בטח בארון הנעליים, איפה שבחוץ הוא אומר, אתה יכול להביא לי אותה? אמרתי, בהזדמנות, הבאת לו את הכסדה. אבל זהו, זה הם בורחים, באותו היום נגמר. אחרי זה אנחנו נכנסים למערכת של כמה ימים של התקפות נגד שלהם עלינו והכל. מי אצלכם עלה על תל אנטר? כי אנחנו הגענו לתל אנטר, הגדוד שלי. ואז אנחנו חוזרים, אחרי חוזרים בחזרה, מנסים להגיע בחזרה לנקודות שהיינו בהן לפני שהתחלנו לחזור. אנחנו מגיעים לתל אנטר ולתל קרין. אני לא זוכר, ב-12 לחודש, אני חושב, אני לא זוכר כרגע, בספר כתוב, בשעות הצהריים, בסביבות 11 ומשהו, אנחנו עומדים שם, אומרים לנו לא להתקדם יותר, תעמדו, תתפסו את העמדות, שלא מתקדמים יותר, עד שלא יהיה יותר כוח כדי להבטיח את העורף הזה, לא מתקדמים. אני רואה מטוס
טס, אני לא מזהה איזה מטוס, הוא בגובה עצום. כל מה שאני רואה זה את הפס הלבן שהוא משאיר. הוא טס מכיוון דרום-מזרח לכיוון צפון-מערב, ופתאום אני רואה שני טילים בשטח סוריה. שני טילים מתרוממים מולו, והם הולכים ככה, אתה יודע, טילים וזה, הם מוצאים שובל לבן, ואתה רואה את זה, ואתה רוצה להגיד לו, אתה לא יודע מה להגיד לו, תיזהר. הוא טס, והם עולים, גובה עצום. ועולים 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 ועולים, טרח, הם מתפוצצים. הוא נפגע? אנחנו לא יודעים. כרגע יש עננה של עשן מסביב. אנחנו לא רואים, מטוס אולי יצא מצד שני או זה, לא רואים כלום, ואחרי 10-15 שניות העשן מתפוגג, ואנחנו רואים מצנח יורד. עכשיו אנחנו מסתכלים, הוא יורד עלינו ממש, עלינו, לא? אני אומר, אם זה שלנו צריך להוציא אותו, אני לוקח את המ"ק 10 מהזחלם, אני שם אותו על הגב, אני רץ למעלה לתל מרי כדי לעמוד במקום שאני אוכל משם לראות איפה הוא נופל, כי אנחנו עומדים מתחת לקו עמדות, אנחנו לא רואים קדימה. אני עולה למעלה ואני יושב שם, והוא יורד ויורד ויורד, ואני אומר בקשר למודקה, תקשיב, אם הוא ייפול במקום שזה, אז צריך להיות מוכנים לעלות פלוגת טנקים שלנו, אפילו את הגדוד של בנצי, של שרמן, כי הם היו עם הפנים מזרחה, הגדוד של יוסי היה לפנים צפונה, ולראות מה עושים. טוב, הוא יורד ויורד ויורד ויורד, ואני מסתכל, ואני לא יודע, הוא יורד אצלנו, הוא יורד שם, ויש רוח מערבית קלה, אז הוא כאילו נסחף כל הזמן טיפה הזה, ובסוף הוא נוחת, הטייס נוחת, אני רואה הוא נוחת במרחק של איזה 900 מטר ממני, מאיפה שאני יושב. הוא מיד חופת את המצנח שלו וזה וזה, אבל הוא רץ ומסתתר שם בתוך אחד מגלי האבנים. ואז אני רואה מדרום מתחילים 3 טנקים ו3 נגמשי BRD 152 לנסוע לכיוון שלו. ואני אומר למודקה, מודקה תעלה פלוגה של זה שתפתח עליהם באש, רק כדי לעצור אותם, אני רץ להוציא אותו. הוא אומר לי, מה, לא, זה לא, זה מתחיל, אני אומר לו, עכשיו, לפני שהם מתקרבים, כי עכשיו עוד אפשר להגיע אליו, אני ראיתי אותו, הוא שם. תראה, אין לנו תחמושת כל כך, אנחנו אנחנו גם לא, זה לא ברור, מה, בקיצור, מתברברים, ואני מחכה ומחכה, ואין שום דבר, והטנקים כבר קרובים אליו, הם כבר בטווח של 400 מטר, אני צריך לרוץ עכשיו 900 מטר להגיע אליו ולהוציא אותו, הם בוודאי יגיעו לפניי. אני לא הולך לבד להילחם שם ב3 טנקים במחלקת חירת BRDM'ים, והם מגיעים לשם, ומסתובבים, לקח להם בדיוק 2 דקות, הם מוצאים אותו מאחרי הזה, הוא הולך איתם, הם לוקחים אותו, הוא הולך איתם לאחד ה-BRDM'ים, מכניסים אותו פנימה, וה-BRDM נוסע לאיזושהי נקודה רחוקה, שם בא ג'יפ, לוקח אותו, והוא מסתלק. טוב, אני מרגיש אכזבה גדולה מאוד, כי אמרתי, היינו יכולים להוציא אותו, רק צריך להזיז את התחת, ולא, טוב, לא, מה לעשות, זה המצב. אתה מדבר מי הוא היה בסוף? בטח, תכף נגיע לסיפור. אחרי... אנחנו חוזרים, עומדים שם בזה. בערב אנחנו מאוד אוסף את המג"דים ואת הזה, לתדריך, ואני אומר למודקה, תקשיב, התל אנטר הזה, שנמצא פה ממזרח לנסאג', הוא עושה לנו את המוות, אנחנו לא נוכל להישאר פה. זה שטח שולט, והוא קו פרשת המים. מי שיושב עליו, שולט גם מערבה וגם מזרחה ל5-6 קילומטר. מי שיושב שם, וכרגע הסורים יושבים שם, אנחנו לא נוכל להסתובב פה, יורים עלינו כל הזמן ארטילריה, אנחנו רק בלילה יכולים לזוז עם זה, כל הזמן, ברגע שזזים, ארטילריה. חייבים לכבוש את תל אנטר. הוא מתייעץ עם דני לוז אומר לו, אני חושב שכן, טקטית זה נכון מה שצריך לעשות. אז אומרים לו, אוקיי, מחר בבוקר בקבוצת פקודות עם דן לנר, תגיד לו שצריך לכבוש את תל אנטר. טוב, אנחנו עושים לקבוצת פקודות, מודקה ואני,
מח"טים יושבים, מודקה, אורי אור ורן צריג ומודקה וזה, יושבים מסביב, דן לנר. איפה הייתה קבוצת פקודות? סתם בשטח, על יד כן, על הזחלם של הזה. ומדברים ואומרים זה וזה וזה, ואוקיי, הוא שואל, יש עוד שאלות ויש עוד זה, אוקיי. אז הוא אומר, טוב, אז אם אין יותר שאלות, אנחנו זה. אז אני נותן למודקה, אני אומר, מודקה, תגיד לו. אז דן לנר מרים את זה, אומר לי, מודקה, מה רפי רוצה שאתה תגיד לי? הוא אומר, תשמע, דיברנו אתמול, חשבנו שיהיה חשוב לכבוש את אל-אנטר, כי זה ככה וככה וככה. דן לנר מסתכל על אורי, אורי מבחינתו זה היה אורים ואטומים, מסתכל על אורי, הוא אומר לו, אורי, מה אתה אומר? הוא אומר, חייבים לכבוש את אל-אנטר, אנחנו לא. אוקיי. מחליטים לכבוש את אל-אנטר, עושים תוכנית, חטיבה 9, מאוד כי אתם תיתנו חיפוי מכיוון מערב. 679. 679 ו-205 יעשו איגוף שמאלי מכיוון צפון, ועלו על התל מכיוון צפון, ויכבשו אותו. תוכנית מאוד פשוטה, אוקיי. קובעים שעה שבה מתחילים, והם מתחילים את האיגוף, אנחנו מגיעים לעמדות, ופותחים באש. פותחים באש תותחים, ואנחנו יורים, פה, יורים שם, כל פעם מופיע איזה טנק, יורים, או זה וזה, והם נוסעים ונוסעים, חטיבה 679 וחטיבה 205, נוסעים מצפון, משיקים ממש על הקו שבו, ואז הם נתקלים קודם שטח עם אווירות מאוד מאוד קשה, אבל יותר מזה, מכיוון הכפר דיר אל-עדס, ממזרח, מתחילים לראות עליהם טילי סגר וטנקים והכל, והם, קצור, ואנחנו מתחילים בחיפוי לוחץ, אנחנו כבר מתקרבים, התחלנו ב-1400, אנחנו כבר נמצאים שם ב-700, ואנחנו כבר ב-600, ועוד מעט הלילה, עוד מעט מגיע הערב, והם לא מגיעים, אז אני אומר למודקה, אנחנו כבר בואו נסתער ונגמור את הסיפור הזה. מודקה אומר לדן לנר, אנחנו מסתערים, הוא אומר, תסתערו. אנחנו מסתערים, עולים לבד, כובשים לבד את אל-אנטר, חטיבות 205 ו-679 לא הצליחו להגיע, עוד התקדשו שם עם הטנקים והסגרים שירו עליהם מתוך השטח הסורי. כובשים את אל-אנטר, מתארגנים מהר שם בלילה, מתארגנים כבר חושך, מתארגנים לחניון לילה. חניון לילה, כל הלילה, תוקפים אותנו חיר, קומנדו סורי או שד, אנחנו לא יודעים, לא טנקים, אלא חיר תוקף אותנו כל הזמן, יורים עלינו. הטנקים כל פעם, אנחנו עומדים בהם, זה, יורים בחזרה, אבל הם לא גורמים לנו נזק, אבל הם לא נותנים זה, אנחנו צריכים לתדלק. אני מתקשר לסופר, הוא נמצא עם הדרגים בכפר נסד, אני אומר, סופר, אתם נכנסים בדרגים? הוא אומר, לא, יש בעיה, אנחנו לא... מה הבעיה? לא מצליחים, הנהגים לא רוצים כוח הבטחה, הם נוסעים לבד עם מסעיות ועם זה, הם רוצים כוח הבטחה, הם לא מוכנים לנסוע ככה, הם שומעים שאתם יורים שם והכל, הם לא מוכנים לזוז. אני אומר למודקה, אני יורד להביא אותם, לוקח את הזחלם, יורד למטה, נוסע 3 קילומטר אחורה לכפר נסד, מגיע לשיירה הזאת, מה קורה? לא, אוקיי. אני הולך, אני מסתכל לאיזה רכב שאני מסעית עם תחמושת שאני חושב שאני יודע לנהוג בה, לוקח את הסקני, אומר בוא, רד, אומר לנהג, תרד. יושב על ידי, אתה תשב פה על ידי, ואני לוקח את המסעית, אני מתקדם, אני עובר לראש הטור, אני אומר לזמיר, אתה עם הזחלם נוסע בסוף הטור, ואם יש משהו, אז אתם עם ה-F5 ועם הזה, תראו, תנו לנו הבטרה ואנחנו נוסעים. ואני אומר לכולם, לנסוע אחריי. אני אומר לנהג, רוץ, תגיד לכולם, אנחנו מתחילים לנסוע, כולם נוסעים אחרי הזה. הוא רץ, חוזר, אומר, אמרתי לכולם, ואנחנו מתחילים לנסוע. נוסעים, באמצע הדרך, איפשהו, פותחים עלינו באש, על השערה איזה כוח, זמיר נוסע עם הזחלם, יורה, כמו מטורף, כן, פוגעים, לא חשוב. נהיה שקט, ואנחנו מגיעים עם המסעיות לתל. התל הזה, דרך אגב, תל אנטר הוא תל מאוד רדוד, זה לא איזה תל כזה, כן, הוא בעצם איזה קו פרשת מים כזה, הוא מאוד מאורך והוא צר כזה, לא חשוב. גמרנו את הזה. זהו, בלילה כמובן עוד המשיכו, אבל אנחנו הספקנו, ברגע שהגענו, התחלנו לתדלק ולחמש את הטנקים והכל, היה זה.
אני לא זוכר אם זה היה באמצע הלילה, למחרת הביאו לנו פלוגה של חיילים מאגוז, יחידת אגוז. הם באו כדי לעזור לנו, לשמור על הטנקים בלילה וכל הזה וזה. אז הם היו שם בבוקר אני פוגש איזה קצין, אני רואה איזה קצין, הולך איזה ילד עם קסדה על הראש, הולך וזה, כל פעם יורים וזה, אז הוא ככה נבהל שיורים עליו, ואני מסתכל, הוא ניגש ואומר, שלום רפי, אני מסתכל עליו, מי זה? אני רואה יובל, זה בן קיבוץ מעיין ברוך, הוא היה קצין חדש שם באגוז, הוא הגיע איתם שם, לא, זה מין מפגש כזה מצחיק באמצע המלחמה, וטוב. זהו, וכך אנחנו יושבים שם עוד יומיים, אז הם שולחים אותנו לכיוון תל מסחרה, כי החטיבה 40 הירדנית הולכת לתקוף, ואחרי זה מחזירים אותה. בקיצור, מטרטרים אותנו פה, שם וזה, ב-24 לחודש אומרים לנו הפסקת אש, אבל איזה הפסקת אש ואיזה ברברים, אנחנו כבר מזמן לא, כבר 3-4 ימים אנחנו לא מתקדמים, כי אמרו לנו לא להתקדם, כי אין מספיק כוחות בשביל להתקדם ולהבטח איזה עורף כזה גדול, בלי כוחות, אנחנו לא יכולים. זהו, אני אומר להם במילא, לפני שיכבשו את החרמון לא תהיה הפסקת אש, ואז כובשים את החרמון, אבל... חרמון שנכבש ב-22. ב-22 לא נפגש, ואז נכבש, ואז יש את הסיפור שאנחנו לא יודעים למה זה, אבל נסתבר שזה בגלל הארמיה השלישית, וכיבוש, וסואץ, כן, שנמשך, הייתה הפסקת אש, אבל המשיכו עוד יומיים, קיצור, בסוף יש הפסקת אש, וזהו. ב-18 לחודש אנחנו מקבלים, אחרי שאנחנו מסיימים שם את הפרשה שלנו עם ההתקפה של חטיבה 40 הירדנית, בשיתוף עם הסורים והעיראקים. שזה היה באזור כפר נאסף, נכון? זה בתל מסחרה. נכון, באזור הזה. תל מסחרה. נכון. ואנחנו מקבלים פקודה לנוע בחזרה לתל אנטר, ולתפוס מחדש את תל אנטר. אנחנו נערכים שם, וב-19 לחודש, יום שישי, ה-19 לחודש, אנחנו ערוכים על תל אנטר. יש איתנו עוד גדוד מוקטן של 8 טנקים בפיקודו של הסמג"ד של נתי גולן, שקראו לו עומרי. אנחנו מקבלים אותו איתנו ואנחנו נערכים... נתי גולן זה כוח נתי. נתי גולן זה כוח נתי. זאת אומרת שכוח נתי מצטרף אליכם. כן, אבל זה כבר לא כוח נתי, כי כוח נתי, כפי שהזכרתי, בפעם עוד. כן. שבוע קודם נדפק שם באזור תל מרי, ונתי... תל מרי ותל קרין, כן, ונתי נפצע, ומה שנשאר ממנו זה 8 טנקים בפיקודו של עומרי. אנחנו עכשיו עם גדוד השרמן של בן צי, גדוד השוט של יוסי אמיר, וגדוד מוקטן של 8 טנקים של סמג"ד של נתי. יוסי אמיר זה 179. יוסי אמיר זה 278. נכון, אבל של חטיבה 179 של רן שרי. של רן שרי, כן. אבל הוא איתנו מהיום הראשון, מהרגע הראשון של המלחמה. אנחנו נערכים על התל להתקפה של החטיבה העיראקית, שוב, שהם ממשיכים לתקוף בלי להות את תל נסג', את תל אנטר. הם גם מבינים שתל אנטר זה שטח המפתח של האזור הזה, והם בכל מחיר רוצים לכבוש אותו. התוכנית שלנו הפעם זה לחסל אותו אחת ולתמיד, לגמור את הסיפור הזה, ולכן אנחנו נערכים לתוכנית כך שגדוד השוט של יוסי אמיר עומד על התל בחיפוי, בעצם מנהל איתו אש, הם כל הזמן מנהלים איתנו אש וסוגרים טווחים, ושני הגדודים, גדוד השרמן של בנצי, גם הוא מצטרף לאותן עמדות על תל אנטר בניהול האש מול החטיבה העיראקית, והגדוד המוקטן של עומרי הוא מתפקידו, כשהם יגיעו לטווח יחסית קרוב של 400-500 מטר, לנוע באיגוף ימני מכיוון דרום, לאגוף את התל ולתקוף את הכוח הזה מהאגף, וככה בעצם לנסות להשמיד אותו. זאת התוכנית. אנחנו עומדים שם בעמדות ויורים. אני נכנס עם הזחלם שלי ליד הטנק של כפתור.
הוא עומד ויורה, מימיני עוד טנק שלו עומד ויורה ויורים. כפתור עוד פעם, כי דיברת עליו הרבה, אז תן לי עוד פעם להבין מי הוא הכפתור הזה. כפתור זה אותו מ"פ שבלילה ההוא שהיינו לרגלי תל שער, בא וביקש ממני שאני אביא לו ערכות של 4 המינים. נכון, אבל הוא נקרא כפתור ברשת? הוא נקרא כפתור ברשת. ואיך קוראים לו? לא יודע. עד היום אתה לא יודע? עד הרגע הזה אני לא יודע מי. אני יודע שקוראים לו כפתור. הוא כפתור, אני יודע. ומכיר אותו רק מראייה שלי בחושך, כן. עם הפנים של כולנו שם, מפויחים ובקושי זה, אני לא יודע להכיר אותו זה. הוא עומד ויורה, מנהל שם האש, ויורים עלינו בחזרה. ובשלב מסוים אני רואה שכבר פגז טנק פוגע לפני הטנק שלו, ופגז טנק אחד פוגע אחרי הטנק שלו, ואני מבין שהוא כבר נמצא על כוון של איזה טנק, והוא צריך לרדת להחליף עמדה. ואני נכנס לקשר שלו, לרשת שלו, של פלוגה חף, כפתור, ואני אומר לו, כפתור, אתה נמצא במצב שכבר אתה על הכוון של מישהו, תחליף עמדה. ואז הוא אומר לי, אני לא יכול, כי עכשיו עומרי צריך לצאת להתקפה. אמרתי לו, אתה תספיק לרדת, להחליף עמדה ולעלות עד שהוא יגיע. אז הוא אומר לי, טוב, בסדר, תן לי עוד פגז אחרון, אני יורה, וברגע שהוא אומר לי את זה, אני שומע פיצוץ, אבל מה זה פיצוץ? אני סך הכל עמדתי במרחק של 15 מטר מהטנק שלו, אולי אפילו פחות. מין פיצוץ כזה, שזה לא פיצוץ של חומר נפץ, זה פיצוץ של פלדה שנפגשת בפלדה. פגז חש של טנק סורי או עיראקי, אני לא יודע, פוגע לו בתקרת הצריח, וכשאני מסתכל, הוא כבר לא נמצא בצריח. הטנק מתחיל לנסוע קדימה, בעצם הולך לרדת לעמדה קדמית, ששם בכלל, אם הוא יגיע לשם, העיראקים ישמידו אותו. אני קופץ מהזחל, רץ, שוב, מוציא טלפון אחורי ואומר לנהג עצור, תנו אחורה במהירות, והוא נוסע אחורה עד שהוא יורד לעמדת המתנה. אני אומר לו עצור, ואני עולה לטנק. כפתור נמצא בתוך הצריח, נפל תקרת הצריח. הוא כולו מכוסה בדם, אני לא רוצה לתאר איך הוא נראה שם. הרופא החטיבתי שהיה בסביבה רץ מיד, גם הוא מגיע, אנחנו תופסים אותו בסרבל בבגדים שלו, ואנחנו מנסים למשוך אותו החוצה. התותחן מלמטה עוזר לנו, דוחף אותו למעלה. אנחנו מוציאים אותו מהצריח, משכיבים אותו על הסיפון של הטנק, והרופא החטיבתי אומר לי, טוב רפי, עזוב, אין לך פה יותר מה לעשות, לך תחזור לזחלם, ואני אומר, רגע, אני חייב לדעת איך קוראים לו. בואו נמצא אנחנו מוצאים את הדיסקית שלו, ואני מסתכל על הדיסקית, כתוב יעקב קליין. זה היה מבחינתי הפגז האחרון שהרינו במלחמה הזאת. בזה מבחינתי נגמרה המלחמה, לא היה כבר זה. יעקב קליין קיבל את עיטור המופת, רב סרן, הוא קיבל דרגת רב סרן, הוא עלה לדרגת רב סרן, קיבל את עיטור המופת על כל הפעילות שלו לאורך המלחמה, בתור מ"פ טנקים בגדוד 278, גדוד השוט של יוסי אמיר. זהו, מבחינתי כאן נגמרת כאילו המלחמה, זאת אומרת אנחנו עוד עושים את ההתקפה הזאת, עומרי יוצא להתקפה וממשיכים באש, אבל מבחינתי זה כבר ממש לא מעניין. העיראקים באמת הושמדו להם שם כמה טנקים והם נסוגו, וזה הם הפסיקו את ההתקפות המשוריינות על התל, וזהו. למחרת כמובן, אחרי כמה ימים, שוב אנחנו מחכים להפסקת אש, ואז אנחנו יורדים מתל אנטר ומפונים לאחור לאזור מחנות חלס, להתארגנות. הולכים אותנו למחנות חלס, להתארגן בתוך המובלעת. מגיע צוות של 3 טייסים, 2 רבי סרנים וסרן, מחיל האוויר. הם באים וכולם אומרים, תלכו לרפי, הם באים אליי, אומרים, תשמע, אמרו לנו לפנות אליך, אנחנו עושים תחקור של כל המטוסים שלנו, או הסורים שנפלו בגזרתכם, מה שאתה יודע, וזה, אמרו לי שאתה יודע את כולם. את לא יודע עם כולם, אבל אני מספר להם, פה היה ככה, ופה היה ככה, ופה היה ככה, ופה היה ככה, ואז אני אומר להם, וביום חמישי היה איזה סיפור שהיה ביזיון אחד גדול שלי, אני אומר להם,
בא איזה מטוס, ואני אספר להם על המטוס הזה שנפגע מהטיל, ושהטייס צנח ושלא הוצאנו אותו, שלא הצלחנו להוציא אותו. הם מסתכלים עליי, אומרים לי, איזה יום? אני אומר להם, איזה, כן, איזה. אומרים לי, תשמע, אני לא יודע מאיפה אתה מביא את הסיפור הזה. זה נכון שבשעה שאתה אומר, ובכיוון שאתה אומר, ובאותו היום שאתה אומר, היה פה מטוס שלנו שנפגע, אבל הטייס לא צנח. הוא נהרג. אני אומר לכם, מה אתם אומרים שהוא נהרג? הוא צנח על הארץ. אני ראיתי אותו בעיניים שאני ראיתי בדיוק מה קרה שם. הם לא רוצים להתווכר את זה וזה, ואומרים, טוב, תודה רבה והכל. בטח איזה הלום קרב או משהו כזה, שבועיים אחרי זה, יהודה אמרמי קורא לי מהמבצעים, זה אחד הסמלי משקי מודיעין שלנו, קורא לי מהמודיעין, אומר, רפי, יש לך פה טלפון מחיל האוויר. אני הולך, הלו? אומר, מהצד שני בחור אומר לי, אתה רפי, רפי נוי? ואני אומר לו, כן. הוא אומר, קוראים לי הרצל. הרצל בודינגר, הוא לא אמר לי בודינגר, קוראים לי הרצל. אני... צוות שלנו שתחקר אותך אחרי הזה על זה, סיפרת להם על איזה מטוס ביום חמישי, בתאריך זה וזה, שאתה השתיות צנח והכל. אנחנו התייחסנו לזה מאוד בספקנות, כי בדיווחים שהיו לנו, מה שאנחנו יודעים, הוא התרסם. אבל אתמול התפרסם בדר שפיגל, פרסמו תמונות שבועים שלנו בסוריה, ויש שם אחד שהוא מאוד דומה לטייס. עכשיו, לכן, ואשתו במצב רוח מאוד קשה והכל, אנחנו רוצים שתבוא ותספר לה מה שראית, שהוא חי. אני אומר לו, כן, אבל אני פה במובלעת, איך אני בדיוק יוצא? אי אפשר לנסוע פה ביום, רק בלילה, ואני צריך להגיע, איפה אתה אומר, בחצור אתם? איך אני מגיע לחצור וחוזר? הוא אומר, לא, אנחנו שולחים מטוס להביא אותך. אתה תצא, מתי אתה יכול להיות הכי מוקדם במחניים, פה במנחת במחניים? אנחנו נחכה לך שם המטוס, ייקח אותך. טוב, 7 חושך, אני עולה על הג'יפ, אני יורד למנחת, 8:30 המטוס, אני עולה למטוס, טס לחצור, אני נוחת בחצור, על יד המטוס שנוחת מחכה לי אוהד, האח שלי. אנחנו נפגשים, מבסוטים, סוף סוף נפגשים אחרי המלחמה, קצת נפגשים, אבל בא מישהו מהטייסט, אומר, בוא, כל החבר'ה מחכים לך. אני אומר לו, טוב, אנחנו נפגש את זה, אני עולה על הזה, מגיע לשם, למגורי משפחות, הולכים, בוא, תכנס פה, אנחנו נשים לך את אחד המבנים של זה. בסלון, יושב סלון, מסביב זה, יושבים שם איזה 12 טייסים, זה, יושבת איזה בחורה, שאני מבין ממה שאמר לי אותו הרצל, שהיא אשתו, ואני עומד, אני לא כל כך יודע מה הם רוצים בדיוק שנעשה, אז אני עומד, אומרים לי, שב, אני לא יכול לשב, תראה איזה תינוף, אני מתונף לגמרי את הסיום, תביאו משהו, לא, שב, עזוב, אני מתיישב, אני כולי מלא תינופת והכל, ואתם יודעים, אנחנו כבר איזה 20 וכמה ימים לא התקלחנו, לא כלום, בטח לא החלפנו בגדים ולא זה, והרצל הזה אומר, אני הרצל, יצחק בוניגר, אני עכשיו הייתי סגן של הבחור שאתה ראית, קוראים לו אבי לניר, הוא היה מפקד הטייסת, ואנחנו, הצוות שתחקר לא האמין לסיפור שלך, כי בדיווחים שלנו הוא בכלל לא נפל, הוא התפוצץ, הוא נהרג במטוס. אז בוא, תספר זאת אשתו מיכל, תספר לה מה קרה. אני אומר לו, תשמע, אני אומר להם, תשמעו, אני לא יודע, אני יכול לספר לכם מה אני ראיתי. אני לא יודע להגיד לכם שזה אותו הטייס, אבי, לניר שאתם אומרים, או זה. אני יכול להגיד לכם מה אני ראיתי מהמקום שאני נמצאתי, ואני מספר להם את מה שהיה שם. טוב, הם יושבים, זה לוקח איזה 20 דקות, משהו כזה. ואני אומר, זה מה שאני יכול להגיד לכם. אין לי שום התחייבות של, לא על טייס כזה או טייס אחר. אז הוא שואל את מיכל,
מיכל, את רוצה לשאול את רפי עוד משהו? אז היא אומרת, לא. טוב, אני מסתכל, אמרתי, אוקיי, בסדר. אני קם ואני יוצא, עולה על המטוס וטס בחזרה למובלעת. טס חוזר למובלעת. זהו, היינו שם במובלעת, ערב פסח. שולחים אותנו הביתה, משחררים אותנו, אומרים, סעו הביתה. זה היה הפעם הראשונה שאתה מגיע הביתה? שהגעת או הגעת? לא, לא. זה כבר סיום בעצם, לקראת התשה. נכון, זה כבר אפריל 74. ב-27 לחודש, שמכריזים סופית על הפסקת האש, המח"ט מודקה שולח את הנהג ג'יפ שלו, עם הג'יפ שלו, ערן קראו לו, לבית החולים צפת, לבקר פצועים שלנו ששוכבים שם בית חולים ולראות שעל זה לבוא לדווח. הוא עושה את זה, וכשהוא גומר את זה, הוא אומר, אני בדרך בחזרה, אני אעבור דרך קיבוץ מעיין ברוך. הוא מכיר טוב מאוד את חגית, אשתי, כי יעל, אשתו, היא הייתה קצינת קישור, יחד עם חגית במשרדי הקישור של החטיבה, הם הכירו אותו, אני אכנס, אני אמסור להם דרישת שלום, אני אגיע לזה. הוא בא למעיין ברוך, דופק בדלת, נכנס, חגית יושבת שם עם אור זה הבן שלנו, הבן הגדול, אז הוא בן 9 חודשים. וההורים של חגית, מזל וארי, והוא אומר, ערב טוב, חגית איך שהיא רואה אותו, היא חוטפת את אור, הוא היה לה שטיח, לוקחת אותו, רצה ונכנסת לחדר שינה וסוגרת את הדלת. ואז האמא שלה מזל, אומרת, מה זה, איזה מתנהגות זאת, מה זה, בא מישהו, הוא רוצה להגיד לה משהו, ואת נכנסת לחדר שינה, היא מוצאת... היא מוצאת את חגית, יושבת על המיטה ובוכה. היא אומרת לה, איך את מתנהגת? היא אומרת, אני לא רוצה לשמוע אותו, אני יודעת בדיוק מה שהוא בא להגיד, אני לא רוצה לשמוע, ושאלך מפה, בחתי, אני יודעת את זה כבר שבועיים, ואני... היא אומרת, עכשיו, ערן עומד על זה, שומע את הזה, הוא אומר, חגית, על מה את מדברת? הוא בסדר, אני רק... לא, זה לא חשוב. טוב, עזוב אותה, מזל מכינה לה כוס קפה, והוא נוסע למעלה, מגיע לחטיבה, נכנס למח"ט, המח"ט קורא לי, מודקה קורא לי, המח"ט קורא לי, אומר, רפי, תגיד, מתי התקשרת פעם האחרונה הביתה? התקשרתי, איך אני בדיוק אתקשר הביתה? עם מה אתקשר? מכשיר קשר? לא התקשרת, מאז שיצאנו מיום שבת, 6 לאוקטובר. הוא אומר, קח עכשיו את הטנדר שלכם, של האגם, שם יד הביתה. זה כבר סביבות 7:30 בערב, משהו כזה. טוב, אני לא מבין, לא שואל מה, אבל אם נותנים לי זה, הוא אומר, תחזור מחר, הוא אומר לי, כיף, נכנס לטנדר ואני נוסע. נוסע הראשונה שלך הביתה. כן, נוסע הביתה, אני מכיר את הדרך מצוין, אני מכיר את זה, עובד דרך הסדר שם, זה וזה, אני כל הזמן רק מסתכל לשון, אני אומר, בדרך כלל ב9 היו משכיבים את התינוקות, את אור, הבן שלנו משכיב. אני צריך להגיע לפני 9, כדי לראות אותו עוד לראות אותו, לפני שזה. קיצור, עכשיו אצלנו בקיבוץ, מחר באיזה יישוב ספר, מבית התינוקות יש שרוול שיורדים איתו למקלט וזה. אבל אני אומר, אני בכל זאת, אני שומע שקט ואני רואה כל בית תינוקות, באיזה חדר אחד יש אור, אבל הכל כבר חשוב, אמרתי, בטח כולם ירדו, אבל אני נכנס קודם לבית. אני מגיע לחדר השינה שלו, אני באמת רואה שם אור. אני רואה את חגית עומדת מול המיטה, עם הגב לדלת, אני עומד בדלת, ואור עומד מולה, והוא מסתכל ככה מעבר לכתף שלה, הוא בן 9 חודשים, זה, אבל הוא בכל זאת, הוא יודע לדבר. ואז הוא אומר לה, אבא בא. היא מסתכלת עליו, מה זה? הוא אומר לה, והוא לא מראה את העיניים, הוא אומר לה, אבא בא. ואז היא מסתובבת, היא רואה אותי, ואנחנו מתחבקים, לא חשוב. זה הביקור הראשון שלך
נכון. שישי לאוקטובר. מ-6 לאוקטובר, כן. מדבר איתי על אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר, אפריל. לא, זה קורה ב-27 לאוקטובר, בדיוק. זה קורה אחרי 21 יום, 3 שבועות, משהו כזה, ש-27, 20... גלויות, היית שומע? שום דבר, איזה גלויות? כלום, לא... קיבלתם... כלום לא קיבלנו. יותר מאוחר התחלנו לקבל חבילות. הביאו מארצות הברית, שלחו מיילים והכל, כי לא היה לנו בכלל ציוד לחורף, לשהות שם במובלעת, זה היה אחד החורפים הכי קשים, היה שם שלג בגובה 70 סנטימטר, אז שלחו לנו כל מיני מיילים, היינו הולכים מיילים אמריקאים כאלה, שקנו במולים בארצות הברית, כל יהודים טובים, וזה שלחו לנו, אבל זהו, היה לנו עוד כל השהייה במובלעת, כל החורף הזה, זה היה... עכשיו בוא נעצור רגע את המלחמה, נגמרה המלחמה, מבחינתך, אתה מספר קצת בסולם הדרגות והדברים שעשית, כי לפי הנכד שלך עברת הרבה מאוד יחידות. היית באחת 7, והיית 640, והיית באלף, אתה יודע כמה יחידות היית? לא, אחרי... בליש. נכון, אבל זה כבר שלב יותר מאוחר. עד עכשיו אני איש מילואים. אני איש מילואים עד... ב-75, אורי אור מתקשר אליי, מגיע אליי, אומר לי, תשמע, אני עכשיו מפקד האוגדה, 36, ברמת הגולן, אני רוצה שתבוא, חסרים לנו מג"דים. יותר מדי מג"דים נפגעו במלחמה, וזה, אנחנו חסרים לנו מג"דים, אני רוצה שתבוא תהיה מג"ד. אני בינתיים כבר מג"ד מילואים, הקמתי גדוד מילואים בזה. אני אומר לו, אורי, עזוב, אני עכשיו באמצע רק נכנס לתפקיד, אני פה מרכז משק וזה, קודם כל אני חייב התחייבות לקיבוץ, יצאתי ללמוד, ואני גם... הצלחת, סיימת את הלימודים או שפשוט? כן, לא, חזרנו, היה לי שם סיפור גם עם מנהלת המכללת רופין, שהייתה מרים קראו לה, משדות יעקב, נדמה לי, כן, אני לא טועה, שהם רצו לחדש את הלימודים בפברואר 74. ואז הודיעו לנו, בפברואר 74 מחדשים את הלימודים, מי שרוצה להמשיך ללמוד חייב להגיע. אנחנו, כבר אז יש לנו מצע כזה וזה. אנחנו מתקשרים, מבקשים את מדרשת רופין, משיגים, וסוף סוף אני משיג את המזכירה של רחל, אני אומר לה, אני יכול לדבר עם רחל, מי זה? אני אומר לה, רפי, אני אומרת, בסוף אני מצליח להגיע לאותה רחל, שזה מרים, סליחה, לא רחל, מרים קראו לה. ואני אומר לה, תשמעי, אני קיבלתי מכם מכתב שאתם בפברואר מחדשים את הלימודים, אבל אנחנו פה למעלה, במובלעת, אנחנו לא יכולים להגיע. היא אומרת, בסדר, אז נתחיל בלעדיכם, ואתם תלמדו בפעם אחרת. אמר, מה זה אתם תתחילו בלעדינו? אתם לא תתחילו שום דבר בלעדינו, עד שאנחנו לא מגיעים, אתם לא מתחילים. אנחנו נהיה בקורס הזה ואנחנו נגמור את הקורס הזה. היו גם נמרוד מזכאי מעברון, שהיה בשטר, הוא איבד רגל, הוא הזה. היה לנו עוד את בחור בשם חיה מרמת יוחנן. היינו זה 4 חבר'ה שלו, זה. שלח לנו. אמרתי, אנחנו פה וזה, מה זה תתחילו? ואתם, איפה, מה אתם אומרת למה? זה בעיה שלכם? אתם לא תתחילו את הלימודים. היא אומרת, אין לנו ברירה. אמרתי, יש לכם ברירה. תחכו עד שישחררו אותנו. מתי ישחררו אתכם? כרגע אמרו לנו באפריל. אני יודע להבטיח לך, אולי יתחיל עוד מלחמה, זה כבר סיפור אחר, אבל כרגע תדחו את זה לאפריל. באפריל אנחנו נבוא, נתחיל את הלימודים. היא אמרת לה, תקשיבי, זה לא יעבור בשקט, אין דבר כזה, אנחנו נהיה בקורס הזה, ואתם תחכו לנו עד שאנחנו נחזור, ובסוף ככה זה נגמר. בעצם חיכו לנו, השתחררנו, ובאפריל התחלנו את הלימודים עם כולם בחזרה, והתחלנו את הכל מחדש, ועשינו את כל ה... ואז הגעת, אתה מרכז משק. ואז הגעתי למרכז משק, ואורי בא, ואני אומר לו, אתה יודע מה, בסוף, בוא, כשאני אסיים את התפקיד, אני אצטרף. הוא אומר לי, בסדר. אני בטוח, זה 75. אני מסיים את התפקיד באוגוסט 79. אני אומר, טוב, אורי כבר פתאום מופיע. הוא אומר, רפי, אמרו לי שסיימת את התפקיד. הוא היה בפיקוד, לא? לא, הוא עוד היה אמרו לי שסיימת את התפקיד. אני אומר, לא. כן, הוא אומר, אז הבטחת לי שאתה... טוב. אמרת לו, אורי, תקשיב, אני אעמוד בהבטחה שלי, אבל צריך הסכמה של הקיבוץ. מאחר ואין לי שום כוונה, שום רצון ללכת, אני לא יודע איך לשכנע את הקיבוץ שאני לא רוצה ללכת. תבוא אתה תשכנע. תבוא אתה, דבר איתם, הם יחליטו, כן. הקיבוץ החליט כן, ואני
בדצמבר 79 חוזר לצבא. בא להיות מג"ד 71, בחטיבה 188. אני בדרגת רב סרן. אני בדרגת רב סרן, ואני מתחיל... כי אמרו לי, כשהתמנית להיות מג"ד מילואים, אמרו לי, תקשיב, אם אתה רוצה את זה, אתה צריך ללכת לעשות סיווג ביטחוני, לנסוע לפיקוד. אמרתי, לא, אני לא צריך את הדרגות, אז אני מגיע, אני רב סרן. טוב, שם כמובן יום טוב תמיר היה מח"ט 188, והוא אומר לי, אין דבר כזה, אתה תיסע לפיקוד עכשיו, מחר תצא עם הרכב שלי, אמרתי, אני יכול לנסוע לבד, אני גדול, ואז אני מקבל דרגת סגן אלוף, ב-80, זה כבר ינואר, פברואר 81, פברואר 80, כן, פברואר 80, אני מקבל דרגת סגן אלוף, משהו כזה, לא כל כך חשוב, אני אף פעם לא התעסקתי עם זה. ואני מג"ד 71, אחרי 9 חודשים יודקה בא, עוד לפני זה, יודקה פלד מחליף את יום טוב, ורוצה שאני אבוא להיות סמח"ט שלו. אמרתי לו, אני רק 9 חודשים בגדוד. הוא אומר, בסדר, זה מספיק, אתה כבר עשית את זה. אז אני בא להיות סמח"ט... איזה גדוד זה היה דרך אגב? אני גדוד 71. זה היה גדוד 71 של 188. כן, כן, של 188. ואז אני בא להיות סמח"ט, ואחרי זה היו לי שם כמה אירועים עם ינוש, כאלה ואחרים, שהם כתובים בספר, אז לא חשוב, זה נושאים שוליים, לא לרעה, אלא דברים שהם... מי שרוצה להכיר את ינוש צריך לקרוא, להבין, כי יש ינוש ויש ינוש, זה היה פרא אדם. הוא היה קצין יוצא מן הכלל, מלחמה רק איתו, אבל ככה צריך... אז זהו, אחרי זה הוא שולח אותי להקים חטיבה חדשה בפיקוד, חטיבה 640, אני מקים את החטיבה. חטיבת שריון? חטיבת טנקים, כן. חטיבת טנקים, אני יוצא איתה למלחמת לבנון הראשונה. לא ממש נכנס ללבנון, היינו בהתחלה ברמת הגולן, כי חשבו שהסורים ברגע שנכנס ללבנון, נתקפו ברמת הגולן, הערכנו שלא קרה שום דבר, ירדנו לרמת הגולן, זה כבר היה שוט קל? זה היה שוט קל, כן. 3 ב', זה היה טנק כבר זה. זהו, ואחרי זה אני בא להיות סמח"ט, סגן מפקד אוגדה 36 של מתן וילנאי. אנחנו יוצאים מלבנון וזה, ואחר כך אני מתמנה להיות, לא מתמנה, מחליטים בדיון שיבוצים שאני אלך לפי, אני רציתי להיות מח"ט 188, שאני אלך להיות מח"ט 188, אבל אז מתן אומר לי, תקשיב רפי, חטיבה 188 זה בסדר, יש לנו מספיק חבר'ה שיעשו את זה כמו שצריך, אני רוצה שתלך לחטיבה 7, אנחנו קולטים שם את המרכבה החדשה, מרכבה 2, סימן ב', 2 ב', זה טנק מאוד מתקדם, צריך שם, אני רוצה שאתה תלך לשם, תוותר על 188, תלך להיות מח"ט 7. לקח לי שבועיים, אמרתי לו, שמע, בסוף אמרתי לו, אתה יודע מה, בסדר, אני יכול ל7, והלכתי, הייתי מח"ט 7. היה לך סנטימנטים ל-188? היו לי, תראה, אני בסדיר הייתי בחטיבה 7, אבל הסנטימנטים של 188 כי הייתי מג"ד 71, ומאוד חיבבתי את החטיבה הזאת, היה שם אופי מיוחד יש לחטיבה הזאת, אבל בסדר, הלכתי, הייתי מח"ט 7, היה בסדר גמור, גם את החטיבה, היינו בלבנון. היית שנה בחטיבה 7? הייתי 1 שנה ו5 חודשים בחטיבה 7, ואז שלחו אותי למב"ל. זה בליש? למב"ל, מכללה לביטחון לאומי. מכללה לביטחון לאומי. לימודים. כן, כן, ללימודים. סיימתי את זה, אורי סגי היה מפקד זרוע, אז זה נקרא מפח"ש, מפקד חילות היבשה, היום זה נקרא זרוע היבשה. ביקש שאני אלך להיות מפקד של קורסי המ"פים, מג"דים ומח"טים. עשיתי את זה קצת יותר משנתיים, 5 קורסי מ"פים, 3 קורסי מג"דים. איפה זה דרך אגב? זה עשינו בצוקי עובדה, בדרום, ו2 קורסי מ"פים. בסוף עשינו קורס
מפקד האוגדות אחד, שבה אני הכנתי את הקורס, אבל רצו שזה, אז הביאו את נחמיה תמרי, שהוא היה מפקד הקורס, אני הייתי הסגן שלו, אבל הכנו את זה כמו שצריך, וזה. וכשסיימתי את זה, הלכתי להיות מפקד של בליש. ובליש, לפי דעתי, עשיתי שם מהפכה לא קטנה עם כל מה שקשור לא רק לסדר וזה, אלא בעיקר לשיטות האימונים ומה שצריך לעשות. וכשסיימתי להיות מפקד בליש, דן שומרון שאז רמטכ"ל, היה מאוד מרוצה ממה שעשית שם וכל זה, ואז הוא קרא לי ואמר, תשמע, אני החלטתי שאתה הולך להיות מפקד אוגדה 36. אוקיי, בסדר. היה בסדר גמור. אבל אחרי שבועיים הוא התקשר אליי, אומר לי, תשמע, יש לי בעיות עם המינוי שלך. שואל אותו, איזה בעיות? הוא אומר, מפקד אלוף הפיקוד, לא מוכן שאתה תבוא למפקד אוגדה 36. איזה אלוף הפיקוד? אז מה יש לו נגדך? לא יודע. אנחנו נתקלנו כמה פעמים בצבא, לאורך השירות שלנו, החל מהסדיר. הוא היה סמ"פ שלי בסדיר. מאז אנחנו כבר בתהליך, אני הייתי חייל בזה עם סמ"פ, בתהליכים של התקלויות, אבל ככה זה בחיים, עם כל מיני, לא עם כל אחד. לא, אני לא אגיד את השם. אוקיי, אני יכול לדבר, בסדר. אבל אתה רמטכ"ל. אתה חושב שזה נכון שיבוא שם, תגיד. הוא אומר, לא, הוא מאיים שאם אני אשלח אותך להיות מפקד אוגדה 36, אז הוא מתפטר מהצבא. אמרתי לו, שיתפטר מהצבא. הוא אומר, לא, זה לא כך פשוט. אמרתי, דן, אתה רמטכ"ל, אתה צריך להחליט. זו החלטה לא נראית לי מורכבת ומסובכת, אני יודע מה אני הייתי מחליט, אבל אתה רמטכ"ל. אז אחרי שבוע הוא מתקשר, אומר לי, טוב, אני החלטתי לענות לבקשת אלוף הפיקוד. יש לו אולטימטום לבקשת אלוף הפיקוד. ואז הלכתי להיות ראש מטה פיקוד מרכז, ואז איציק היה אלוף פיקוד מרכז, ואז משם לקח אותי לפיקוד צפון. ואז נמאס לי והשתחררתי, אחרי שהייתי... כמה זמן היית בקבע? סך הכל בקבע, באופן מעשי, אני התגייסתי בדצמבר 79, לצורך העניין 80, בתור רב סרן לצבא. ב-88 קיבלתי תת-אלוף, אחרי 8 שנים קיבלתי תת-אלוף. קיבלת כמפקד בליש? מפקד בליש, כן. וב-95 השתחררתי, זאת אומרת, השתחררתי מהצבא. פורמלית, כן, פורמלית משכו אותי, לא משכו אותי, אמרו לי, תקשיב, עזוב, אנחנו, כי אני... כשאמנון ליפקין שחק בא להיות רמטכ"ל, אז הוא קרא לי לזה ואמר לי, מה אתה רוצה לעשות? אמרתי לו, ללכת הביתה. הוא אומר, רגע, אבל אנחנו עכשיו לקראת דיון שיבוצים, אתה אחד המועמדים לתפקידי אלוף וזה. אמרתי לו, אמנון, זהו, זה משעמם. הצבא התחיל לשעמם אותי, אני רואה, אנחנו... במיוחד עם הדברים שאני בא, עם כל מיני דברים, זה לא... לא בשביל, עזוב, בוא תעשה טובה לעצמך ולי, עזוב, יהיו לך מספיק מועמדים שתצטרך להגיד להם, לא, אני חוסך לך אחד. ואני לא מספיק. אני כבר לא מרגיש שאני מייצר פה משהו חדש בתנאים שיש, ואני גם לא, אני רואה איך הצבא עובד, זה לא... זהו, ואז עזבתי את הצבא, השתחררתי מהצבא. ואז אתה בשלב מסוים מתמנה כמנכ"ל משרד הביטחון. לא, לא. לא מנכ"ל, עוזר שר הביטחון, כן. ואז חזרתי הביתה, ואיציק ברגע שהוא זכה, שהוא מונה לתפקיד שר הביטחון, התקשר אליי, תבוא. אמרתי לו, איציק, אני גמרתי את ה... אני כבר לא בשירות המדינה, אני כבר אדם פרטי, יש לי דברים שאני עושה, כל מיני דברים שהם לא כל כך חשובים כמו את זה, אבל זה אני... לא, וזה... לא מוותר. אמרתי לו, תשמע איציק, אם תהיה מלחמה, אז אני אבוא, למלחמה לא שואלים. עד אז, אני לא בא. אז זהו, עזבתי. אבל המשכת שאתה, שנתיים היית עוזר שלו. ואז, אחרי שאני שנה ומשהו, שהוא כבר שנה ומשהו בתפקיד,
במרץ יש אסון המסוקים, ויומיים אחרי זה הוא מתקשר אליי, אומר לי, רפי, מלחמה, תבוא, אני כבר חייב פה מישהו שיעשה לי סדר, זה פשוט, ואז אני חוזר למשרד הביטחון, בתור עוזר שר הביטחון. בפועל אני משמש יותר כמנהל הלשכה שלו, וכל מה שיש מסביב, עם כל הדברים האלה, שגם מי שזה מעניין אותו, כל הדברים האלה הם תוארים בספר, עם כל הזה, ואני שם שנה ו7 חודשים, אני חושב משהו כזה, וגם זה לא מוצא חן בין הצורה של ההתנהלות. ואני אומר לו, עזוב, איציק, לא בשביל זה אני באתי. אני לא באתי בשביל לעסוק בפוליטיקה, אני באתי בשביל לעזור לשר הביטחון. ולא, פוליטיקה לא, זה לא העסק שלי, אין לי עניין, אבל אני עוזב את זה, חוזר הביתה. קוראים לך לרמת פיקוד צפון אחרי זה, או שאני טועה? לא, הייתי רמת פיקוד צפון לפני זה. נכון, היית עם איציק מרדכי לפני, חזרת הביתה. חזרתי הביתה, ואחר כך הלכתי להיות מנהל מרחב צפון של חברת מקורות. אחרי זה ניהלתי פה את הכדורסל. הכדורסל היה עוד לפני זה. כן. כל מיני דברים, עשיתי כל מיני דברים שהם אנשים... מה אתה עושה היום? אני סיימתי את תפקידי האחרון באופן מעשי באפריל 2019. ואז התיישבתי לכתוב את הספר. באמצע עשיתי הפסקה, נסעתי לחודש ימים טיול בניו זילנד, טיול בקרוונים עם חגית, נסענו ועם עוד 2 זוגות, נסענו עם 3 קרוונים לטיול בניו זילנד, היה משהו זה. וזהו, ומאז אני מתעסק עם הספר, וחזרתי, התחלתי להתעסק. לכתוב את הספר הלך לי יחסית מהר, תוך 1.5, 3 חודשים גמרתי לכתוב, אבל אחרי זה עם עורכת, יקר, איזה שנה ומשהו, כתבנו והחלפנו טיוטות והתווכחנו על כל מילה וכל זה. מי הוצר לאור של הספר? צער, הוצאת צער. לא, אני הלכתי להוצאה קטנה, הוצאת צער, כן. את הספר. יש לך 3 ילדים, 9 נכדים. נכון. ספר לי עכשיו קצת, קודם כל, אני רוצה לחזור רק לנקודה אחת על הנושא של עיטור המופת. תן לי תיאור של איך זה, מי המליץ עליך דרך אגב? הרי זה הולך על המלצות. זהו, אז מה שעשיתי, התחלתי לספר את זה קודם, כשאנחנו השתחררנו, באפריל, כשהשתחררנו, ישבנו המג"דים וזה, ובנצי פדן אמר למח"ט, תקשיב, אנחנו אנשי מילואים. אנחנו באנו למלחמה הזאת, כי פרצה המלחמה וקראו לנו. לא באנו לא בשביל צל"שים ולא בשביל עיטורים, ואם כולם יסכימו איתי, אנחנו לא מגישים המלצות, לא לעיטורים ולא לצל"שים, שלא יחשבו, לא בשביל זה באנו למלחמה הזאת. באנו בשביל להילחם, לעשות מה שצריך, ואני חושב שעשינו את זה לא רע, ואנחנו נוסעים הביתה והכל בסדר. וקיבלנו החלטה שאת זה עושים. כמה חודשים אחרי זה, כשחילקו בסבב הראשון, חילקו את העיטורים, מישהו כנראה בא למודקה ואמר לו, מודקה, תקשיב, עם כל הכבוד לבנצי ועם כל הכבוד לעקרונות שלכם, בעוד שנה לא ידעו שחטיבה 9 בכלל השתתפה במלחמה. אתם לא מופיעים בשום מקום, אתם לא בעיתונים, אין לכם לא כזה ולא אחר, ולא שם כזה, ולא סיפור כזה ולא אחר, ולא צל"שים ולא עיטורים. לא ידעו מי אתם. אמר לו איזה מוסא פלד, מפקד האוגדה. אתה חייב, אתם עשיתם שם, נלחמתם 23 יום, כל הזמן בחזית, מגע אש בלי סוף, לאורך כל המלחמה, וכלום, זהו, אין לכם. ואז הוא החליט להמליץ על כמה אנשים. אחד מהם היה כפתור. הכפתור הזה? כפתור הזה, כשעמדנו על תל אנטר, כשכבשנו תל אנטר, ועמד שם, הייתה התקפת נגד של העיראקים. והוא עמד בעמדה, ואני נכנסתי עם הזחלם על יד הטנק שלו, ואמרתי לו, נכנסתי לקשר שלו, אמרתי לו, כפתור, כבר הכרתי אותו מהאירוע שלנו באותו לילה, תרד מעמדה, אתה כבר עומד יותר מדי זמן, וכבר זה אומר, אבל עכשיו
הם יוצאים להתקפה, אני אומר, רד עכשיו עד שהם יצאו, אתה תספיק לרדת, להחליף עמדה וזה. הוא אומר, אוקיי, בסדר, עוד פגז אחרון, לא גומר את המילה, חוטף פגז בתקרת צריח, נהרג במקום, נופל לתוך הטנק. הטנק מתחיל לנסוע קדימה, אני רץ שוב, מוציא את הטלפון האחורי שלו, אומר לנהג, סע אחורה. הוא נעצר, נוסע אחורה כדי לרדת לעמדת המתנה, אחרת שידפקו עוד מעט את כל, גם את יתר אנשי הצוות של הטנק. אנחנו עולים, מושכים אותו אחורה, מוציאים אותו מהתוך הזה, משכיבים אותו על הסיפון. בינתיים מגיע הרופא החטיבתי. הוא אומר לי, טוב, רפי, עזוב, אין לך כבר מה לעשות פה, עזוב, תשאיר לי את זה, אני אטפל. הוא אומר, לא, אני רק רוצה לדעת איך קוראים לו. אני לא... מבחינתי הוא כפתור, אז הוא מחפש, מוריד את הדסקית שלו, הוא אומר לי, יעקב קליין. רב סרן יעקב קליין, הוא היה מ"פ כפתור, נהרג בפגז האחרון של המלחמה מבחינתי. אז הוא אחד, בן ציפדן קיבל גם תואר מופת, והוא המליץ עליי, אני מניח, גם זה... עכשיו תגיד לי לקראת סיום, למרות שדיברנו על זה, בלי הרעיון, התובנות שלך מהמלחמה. אני הצגתי את הנושא של הלוחמים שניצחו בקרב, אבל בעיקר על חשיבה מחוץ לקופסה. זה מה שאנחנו רואים בגדול לאורך כל הרעיונות. אתה רואה איפה שלוחם חשב מחוץ לקופסה, היה שם ניצחון. יש לך עוד איזשהם תובנות. ועוד מעט חיל האוויר יבוא ותבוא... יש 1,001 סיבות לחכות כשיורים עליך, ולא לצאת להסתער. אבל אין... דרך אגב, הלקחים האישיים שלי במלחמה, ומזה אחר כך גם כשהייתי מח"ט 7, אז ייצרתי מזה טכניקות לחימה, שאומר שאני זיהיתי שבשלב של ניהול האש, שלב של ניהול האש בשריון זה נקרא שאתה עולה לעמדות מולך האויב, אתה מנהל אש, אתה רוצה לראות איפה העמדות שלו, איפה זה, להשמיד כמה שיותר טנקים, ואז שהשמדת לו מספיק טנקים, אתה יוצא להסתער. בדיעבד שאני מסתכל אחורה, וזיהיתי את זה מהיום השלישי של המלחמה, וככה אני נהגתי. השלב שבו נפגעו לנו הכי הרבה טנקים וטנקיסטים, זה שלב ניהול האש. ברגע שיצאת להסתערות, זה נורא מפחיד, אבל כשאתה בודק אחורה, סטטיסטית, זה השלב הכי בטוח. כשאתה תעבור אותו בשלום, תגיע והאויב יסתלק. או שאתה תשמיד אותו, או שהוא... וגם שאתה בתנועה, כן. אז זה... התובנה האחרת שהייתה לי, שאותה יישמתי אחרי זה בזה, אני זיהיתי שבקרבות הטנקים שלנו, בסופו של דבר אחד מזהה את השני. טנק, אתה יורה על טנק, עד שלא ירית אולי, הוא לא ראה אותך, אבל אז היו לנו טנקים שהיית צריך, בשביל להשיג מטרה, היית צריך לראות 2, 3, לפעמים גם 4 פגזים. ירית את הפגז הראשון, האויב מיד זיהה אותך, כבר הוא יודע איפה אתה, ואתה עכשיו מטרה בשבילו. ואז ראיתי את זה כמו קרבות אגרוף. בקרבות אגרוף יש המון דברים חשובים. אחד הדברים הכי חשובים זה שיש לך יד ארוכה. כשאתה מושיט את היד קדימה, אתה כבר פוגע בפנים של היריב שלך, והוא בכלל עוד לא מגיע עם האגרופים שלו אליך. אז זה נכון שאתה צריך עוד הרבה מאוד דברים, אבל בשריון, מי שיהיה מסוגל לפגוע בטווחים היותר רחוקים מהאויב, זאת אומרת, אם האויב יורה לטווח של 1,400 מטר, ואתה יורה לטווח של 2.5 קילומטר, 2,500 מטר, אין לו סיכוי. הוא צריך לסגור טווח של קילומטר כדי להגיע לאופציה לפגוע בך. זה המון. עד אז אתה יכול להשמיד אותו 5 פעמים. אז גם הוא מתחיל לראות יותר רחוק, ואז אתה זה. עכשיו אתה צריך להגיע לטווח כזה שאין סיכוי שהוא יוכל בטווח הזה לפגוע בך. והטווח הזה מבחינתי הוא 4.5 קילומטר. וכשאני התחלתי לראות עם טנקים ל4.5 קילומטר, כולם אמרו לי, מה אתה עושה? זה... טליק בא, כי זה היה עם המרכבה. המרכבה היה לו כבר מערכות כינון שהיית מסוגל. היום אתה עם הטווח 120 מילימטר, זה כבר טווח רגיל, זה כבר לא. אבל אז עם הטווח 105 מילימטר,
טליק אומר לי, רפי, אבל בטווח של 4.5 קילומטר, החש, וזה הטנק, הפגז היחידי שהוא אפקטיבי, זאת אומרת, לא אפקטיבי לסיכויי פגיעה, בגלל מהירות הטיסה שלו והדיוק שלו, אתה יכול עוד לפגוע איתו. עם חלול אתה לא יכול בכלל, ומתחיל, ועם מאיך, זה פגז שהוא כמו ארטילרי, ואתה יורה חש. עכשיו, חש זה חדירה קינטית, זאת אומרת, אתה צריך שהמסה והמהירות של הפגז תהיה כזאת שהיא תחדור את השריון. והוא אומר, בטווח הזה אנחנו לא חודרים אותם. אמרתי, זה נכון, טליק, אבל אני ראיתי על ידי עומדים טנקים שחטפו פגז בצריח, והצריח לא נחדר. אבל הצוות יצא מהמשחק למשך 24 שעות לפחות, אם לא יותר. אתה חוטף בומבה כזאת, כל מערכות הצריח משתבשות, בקרת האש, זה חום נוראי, מכשירי הקשר והצוות, פשוט, זה דבר זה מכה כזאת שאתה לא מתאושש ממנה. אז הטנק אפשר, נכון, הוא יכול לחזור בעוד יום למלחמה, אבל בקרב הזה הוא כבר לא רלוונטי. מספיק לפגוע בו. מספיק אם נפגע בו בטווח של 4.5 קילומטר עם פגז חש, הוא יצא מהמשחק. אבל גם יותר מזה, כי אתה אותתת לו, אוקיי, אז ב4.5 הוא לא נחדר, אבל אם הוא ימשיך להתקדם, אז אם פגעת בו ב4.5 קילומטר, ודאי תפגע בו ב3.5 קילומטר. ולכן צריך ללמוד את הדבר הזה ולפתח אותו. תותחנות טנקים זה תורה. עכשיו כל אחד, יש תותחנות יותר טובים, יש תותחנות פחות טובים, וכל אחד עם זה שלו. זה תורה. אני כותב בספר, מספר בספר על אירוע שהיה לנו עם צלפים סורים שישבו והראו על מוצב שלנו, ולא אפשר היה יותר לחיות שם, הם היו פשוט, זה היה העניין שלו עוד כזה, והם יפגעו במישהו ויהרגו אותו. הם ישבו על מולנו, אנחנו ישבנו פה על הגבעה, הם ישבו כאן והראו. בצד השני, זה היה באזור של מה שאנחנו קוראים משולש טובלנו, שם באזור של... היה הר כזה גבוה. שהוא היה בידיים שלנו, אבל בגלל שהוא היה כל כך גבוה, אז לא שמנו שם לא מוצב ולא כלום, כי את הטווחים שם על הכביש הכי קרוב, זה היה קילומטר, מה אתה, זה לא, אז הוא היה זה. ואז אני לא ידענו איך באיזה גזרה זה היה? בלבנון, בגזרה המזרחית, בלבנון. איך זה נקרא? זה משולש טובלנו, זה איפה שהיה באזור רזה שם, בצפון שם, בצפון עוד לפני, עוד בחרטלטנק שם בזה. ואז אני באתי ואמרתי, אנחנו נדפוק אותם עם פגז חש. פגז חש, זה כמו כדור, הוא פוגע, הוא לא מתפוצץ, הוא לא עושה רעש, לא כלום. הם לא ידעו אפילו איך הם נפגעו. ובאתי לאורי אור, היה אלוף הפיקוד, ואמרת לו, תקשיב, זה הסיפור, אני רוצה לדפוק אותם. הוא אומר, אל תתחיל לי פה מלחמות, אתה עושה לי עכשיו פה מלחמות. הוא אומר, לא תהיה שום מלחמה, אני אומר לו. אנחנו נדפוק אותם, אף אחד לא ידע בכלל איך דפקנו אותם. שאלתי איך. אמרת לו, אני מעלה טנקים פה, בעורף שלהם, מאחורה, כי הם ייכנסו לעמדות, זה סך הכל 1,650 מטר. אני מכניס להם פגז חש לראש. הוא מסתכל, היה צוחק, הוא אומר, רפי, אתה מכיר את תורת התותחנות? אמרתי, ודאי שאני מכיר את התותחנות. זו מטרה לא חוקית. בטווח הזה הפיזור הוא 70 סנטימטר של הפגז. הפיזור הטבעי של הפגז 70 סנטימטר. אמרתי, לא נכון, הפגזים שאנחנו יורים, הם יישמעו לנו. אנחנו... הוא אומר, עזוב. אני אומר, אורי, תקשיב, בסוף לא נתן לו, לא ויתרת לו, הוא אומר, אתה יודע מה? בסדר, אני נותן לך, ולא יותר מ4 פגזים. ורק חש, אני לא רוצה... לקחתי ממם, מגדוד 75, בחור בשם קובי. דרך אגב, הוא אחר כך נהיה אלוף בצה"ל, הוא עכשיו השתחרר, היה ראש שת"ל. הוא במם רציני, בחור רציני, אמרת לו, קובי, בוא, יש משימה. לקחתי אותו עם 2 טנקים, נתתי לו במשך 4 ימים להתאמן על בלונים. היינו תולים בלונים, זה גודל של ראש אדם, לוקחים טווח 1650, יורים. הוא אומר לי, בסדר. בלילה העלינו את הטנקים, שמנו אותם תחת רשתות, עומדים ומחכים להם, כי הם היו עולים תמיד ב3-4 אחרי הצהריים. ואז השמש גם בגב שלנו, רואים אותה מצוין. אני בא לשם עם משקפת 20 על 120, שם עמדה וזה, מסתכל.
אני אומר לו, תקשיב, ברגע שאני נותן לך את האישור לירי, לכל תותחן יש 2 פגזים. הטווח של הירי מפגז לפגז, לא יותר מ3 שניות, תוך 5 שניות, מהפגז הראשון לפגז האחרון, לא יורים יותר. אני מחכה, עולים 2 הצלפים, נשכבים מעמדה ומחכים. ואנחנו עומדים שם מאחוריהם, טווח 1650 מטר, ואני אומר לו, קובי, אתה רשאי. הוא נותן פקודה לטנקים, חש 1650 על, להמתין לפקודת אש שלי. דווחו אישור, הם מאשרים לו על. אלה הם לא מתרוצים, הם שוכבים שם בעמדות. ואז הוא אומר לו, אוקיי, אש. עכשיו, אש שמתחיל לספור 1, 2, 3, ויורים כדי שהטווח הזה, 1, 2, 3, 2 יריות במטח אחד, 2 טנקים. ועכשיו, כשאתה נמצא בכיוון של הטנק, אתה רואה את החש, אתה רואה אותם רצים, את הפגזים, אתה רואה, כי הם לא עוברים ככה במהירות 1650 מטר לשנייה. הם נוסעים ככה, אתה רואה אותם. תעשין, הם פוגעים שם בזה, יש קצת ענן של אבק וזה, שקט. אני אומר להם חדל. כי ראיתי שהפגזים נכנסו למקום, אני לא רואה מה קרה כרגע, אבל במילא כל זמן שיש אבק, אז לא יכול לשים שוב צלב. העשן מתפזר, אני מסתכל, 2 החבר'ה שופעים בלי ראש. חיכינו לחושך, קיפלנו את הטנקים, נסענו הביתה. חזרנו לזה. אחרי 3 ימים אורי בא לביקור, וזה אומר, דרך אגב, איפה 2 חבר'ה שלך, הצלפים האלה? מה? לא התקשרת אליי, בטח לא זה. אמרתי, אורי, תקשיב טוב. הם נסעו לדמשק להחליף ראש מנוע, אתה יודע מה זה? הוא אומר, אני לא מאמין לך. אני אומר, לא, בבקשה, בוא, הנה, יש פה את הממם שירד, תשאל אותו. תגיד לי, אפשרת לך לסיום, אני רוצה להגיד לך משהו שדיברת על הנושא של הצל"שים, שאמר לך, מי זה מהחמות, שעלולים לשכוח את היחידה הזאת. כן. כי מישהו אחר אמר את זה. מוסא פלד. הספר שלך יחזיר את היחידה, הרעיון הזה יחזיר את היחידה, הרעיון הזה בכלל זה סיפור אישי שנותן נופח לכל החטיבה. וזה אחד הדברים שבאמת אנחנו ראינו שקורים, שיחידות נעלמו, והרעיונות האלה והספרים האלה מחזירים אותם חזרה, שזה דבר יפה מאוד, זה באמת יפה. רפי, זה היה רעיון יוצא מן הכלל, כמה אנשים היו? יוצא מן הכלל, באמת, כל הכבוד, המון תודה, ונמשיך איך שסיכמנו.